נעם. שמח לראות שחזרת. הוא היה מלך פעם, היום הוא סתם נראה לי איזה אבא עצבני בלבן. כי צריך שץ. וואלה התגעגעתי. השכרה לא מת. די כבר, תפסיקו לה. אחי, אתם לא יודעים, באמא שלי, כמה דברים קרו לי החודש הזה, באמת, אני בחיים לא אשכח, נראה לי את חודש ספטמבר 2022. אני לא זוכר את הכל, אבל לאט לאט אנחנו נזכור את הכל ואני אשפוך לכם את ליבי. וואט דה פאק, אחי, קיבלתי איזה 20 סאבים עכשיו. טוב, קודם כל אני אגיד תודה, לא, רגע, קודם מתן אני אגיד תודה, אחי, קודם אני אדבר איתכם. טוב, אני מדליק את המצלמה, צ'ט. אני מדליק את המצלמה, אתם מוכנים? מה איתכם, צ'ט? וואלה, נשמע שהתגעגעתי, אבל תן לשמוע את השיר, הנרקומן. Too old, let go, it's over. Nobody listen to techno, now let's go. Just give me the signal, I'll be there with a whole list full of new insults. I've been no suspenseful with a pencil ever since Prince turned himself into a symbol. But sometimes the shit just seems everybody only wants to discuss me. זה מרגיש כזה מוזר, אחי. לא יודע, כאילו, כמה כזה קשה לשדר גם, אחי. היה לי יותר קל לשדר מאשר להפוך המבורגר במקדונלדס, אחי. למה אני מרגיש כאילו אין לי מושג מה אני עושה? קיצר, מה איתכם, שץ? וואלה, התגעגעתי פיצוצים. אני אנמיך טיפה את המוזיקה. אני אשים צ'יל אופ צ'אט כי אני מרגיש שאני לא יכול באמת לדבר לעניין, אחי, שאני שומע את המוזיקה הזאת, שאני שומע את אמיני מדבר על כמה שהוא מלך וזיין, ויש לו זיין ענקי. מה בכלל מדבר על השיר הזה, כאילו, על כל החיקויים שלו, נכון? ככה זה יוטיוב ישראל ואני. בסטרימינג לפחות. איפה? בוא נשים ג'אז. ג'אז זה זורם, אחי. וואלה, אין לי מושג איך משדרים צ'אט, אבל לאט לאט אנחנו נחזור לזה, אני מאמין. קיצר, מה איתכם צ'אט? אני יודע שלא שידרתי מאז... צ'אט, מה? מתי היה השידור האחרון? בחמישי לספטמבר או ברביעי לספטמבר? מתי שידרתי פעם אחרונה? מה בנפיל זכי? אני הרגע חזרתי אחרי חודש וזה מה שמעניין אותך, אחי. תשאל אותי מה קורה איתך, מה איתך, מאור? אתה חולה סופני כבר, אחי, אתה הולך למות, מה איתך, איך אתה מרגיש? אתם יודעים שכאילו, אחי, אחי, התקשרו, לא התקשרו, אנשים שולחים הודעה, איכשהו מצאו את אחותי, שולחים לה באינסטגרם הודעות, כאילו אני פאקינג מתתי או משהו, אחי, אנשים פאקינג חולים. עוד מעט נדבר על זה, צ'אט, אין לי כוח, ואמא שלי, קודם כל אני רוצה לשאול אתכם, מה שלומכם? איך עבר עליכם היום? איזה תמונה מטורפת? זה אתה צילמת? כן, צילמתי את זה מהפלאפון שלי, אחי. יא בן שרמוט, אז זו תמונה מהטלסקופ החדש, חלאס, צ'אט, אין לי כוח להיות חנון. בוא קודם נחזור למציאות, אחי, ואז לאט לאט נתחבר. לאן הלכת, אחי? וואלה, קודם כל, צ'אט, אני שבועיים לא שידרתי כי הייתי חולה, היה לי דלקת גרון, הייתי על אנטיביוטיקה, אז לא, כאילו, גם אם הייתי יכול לחלות בכל דבר אחר ועדיין לשדר, אבל דלקת גרון זה הדבר היחידי נראה לי שמונע מסטרימרים לשדר. ואז היה לי כל מיני דרמות במשפחה, כאילו אני לא אפתח על זה יותר מדי, כי זה גם דברים בחיים הפרטיים שלי, אבל היה לי מלא דרמות במשפחה, היה לי מלא שיטס, כאילו אני מניח שרובכם מכירים את התחושה ויודעים כאילו כל אחד דובר את החרא שלו בבית, יש כאלה שלא, כן? אבל קיצר, עברתי המון דרמות במשפחה ולא יודע, פשוט לא מצאתי זמן, כאילו מה זה לא מצאתי זמן? היה לי זמן לשדר, פשוט לא הייתי במוד כל כך לשדר. תמיד אני אומר לכם שאני לא רוצה לעלות לשידור כשאני יודע שאם אני עולה אז זה יהיה חרא, אתם מבינים? אז היה את כל מיני, את כל הדרמות האלה, היה לי דלקת גרון והיה לי גם בית משפט שוואלה גם יש סיפור מטורף על זה, אחי. אתם תוכלו תסביך אחי על מערכת המשפט באמת, אחי, איזה ביזוי, אחי. אתם יודעים שהעורך דינית שהייתה נגדי, אחי, זה הייתה אשכרה קים וקסלר הישראלית באמא שלי אחד לאחד, אחי. כאילו בוטלג, אחי, אפשר להיות קים וקסלר המקורית, אחי, אבל... טוב, עוד מעט אני אדבר על זה, צ'אט, יש לי כל כך הרבה סיפורים. קיצר, מה איתכם, צ'אט? מה איתך סלאקס, מה איתך פלשר, מה איתך נייס גאי? וואלה, כיף לראות שאתם תמיד באים פה לצ'אט, אחי, לסטרים, אחי, וואלה, לא משנה לכמה פעמים אני עוזב, אתם תמיד חוזרים לצפות לי, אחי. מעריך, מעריך את זה, טוב, מספיק עם המניפולציות הפסיכולוגיות כדי שתמשיכו לצפות בי. בוא נקריא קצת תודות על כל המהיד, אחי, תודה רבה על כל הסאבים, תודה רבה, מתן, על 9 חודש, חבר, וואלה, יש לי התרעה בכלל ל9 חודש, חבר מועדון? אין לי בכלל התרעה, אחי, אני סטרימר כזה סבל, אחי. אחי, גם יש TTS, נכון? What the fuck? צ'אט, חזר ה-TTS. אהבתי את ה-TTS הקודם כי הוא לא באמת פועל טוב, אבל עכשיו סטרימר למצ... למה הוא נשמע ככה, אבל אחי? מה קרה לדורון? תשמעו את זה. מת אליך. תודה רבה, מתן, 720 על חודש צ'יט. אני אקריא טיפה את התרומות, ואז אני טיפה אעבור על זה. סיפרת את זה כבר? כן, אני יודע, פרשתי, הייתי חולה, 20,000 תירוצים. אבל צ'אט, מה זה משנה לכמה זמן אני עוזב? העיקר שאני חוזר, צ'אט, לא? זה העיקר. העיקר שאתה לא... הרי לא משנה כמה פעמים אתה נופל בחיים, צ'אט, העיקר שאתה קם מזה. כי אם אתה לא תקום מזה, אז כלום לא ישנה, אתם מבינים? תירוצים האלה כבר לא עובדים, אה?
תודה רבה, קיובי לייב. אני יודע שזה לא זה, אני מקריא. שמח שחזרת. תודה רבה, אני אקריא את זה כי אני רוצה לשמוע את מה שרשמתם. תודה רבה. היי! שכחתי מההתראה הזאת, אחי. יא בן זונה, אני גם טיר 2, אני רוצה אחוזים. אחוזים ממה, אחי? מה איזה אחוזים, אחי? לא שידרתי חודש. איזה אחוזים אתה חושב שיש לי, אחי? חוץ מ... אחי, אני לא אפתח את זה. קיצר צ'אט, אני יודע שלא שידרתי הרבה זמן, ווואלה, אני קודם כל רוצה לבקש מכם סליחה. אתם כולכם יודעים שאני בן אדם מאמין גדול. ובלי קשר, וואלה, יש לי מלא מתנות והפתעות להראות לכם בסטרים הזה, כל מיני דברים שהשקעתי, עכשיו שאני אשקיע בסטרימינג. ואני אראה את זה בסטרים, אבל זה אוטוטו, עוד מעט קניתי כל מיני דברים, מוצרים, גרבוצים, אחי. קיצר מעניין, שט. תודה רבה, קיובי, לייב על 8 חודש, אחי, אתה תמיד תומך בי, אחי, תודה רבה, המלך. אחוזים ממה אתה רוצה? אחוזים ממה, יא בן שרמוטה? אני הומלס. תודה רבה, איטלו דמנקי על 8 חודשים פריים. תן לי שעד השבוע, ואז ייכנס כסף, אחי. רק התחלתי, יא בן שרמוטה. תודה רבה רביט על חצי שנה פריים. אגב צ'אט, אם יש לכם אמזון, אני לא מזיין את המוח הזה אחרי שלא שידרתי חודש, אחי, באיזה חוצפה בכלל יש לי, באיזה רשות בכלל יש לי לבקש מכם סאב, אחי, אני צריך למצוא לכם את הזין, אחי. תודה רבה שביד, לא חשוב, זה פעל. תודה רבה פרייר. סטרימר חזר פגיו. אחי, למה הוא נשמע כאילו מצורע, אחי? למה הוא נשמע כאילו יש לו סרטן בטבעת הכל, אחי? אחי, שכחתי גם מה זה להיות עם אוזניות. אתם יודעים שחודש כאילו אני לא שידרתי, אחי, אני לא הייתי עם אוזניות, אחי, אני בגלל זה אני צורח כמו איזה חולה נפש, אחי, אני לא שומע את עצמי. תודה רבה שי דובה על 200 ביטס, הוא חי. איך הוא מקריא את זה? בוא נשמע את זה, איך הוא מקריא. הוא חי. תודה רבה גל ג'י ג'י אחד על 5 חודש, המלך מערכת זה פיצוצים. תודה רבה דאג מוף, תודה רבה וופו וולט מצאו אותך. תתפלו, אבל בדיוק עד לפני כיפור היה לי עדיין קרדיטים שאת שחזרת מהוואלה, לפני כיפור קניתי קניות ב-300 שקל מהוולט בחינם, וזה כל הקרדיטים שהיו לי. אין לי יותר קרדיטים, צ'אט, ואני שבן צריך משף, אחי. אגב צ'אט, אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל הפסקתי לעשן. אני הפסקתי לעשן. אגב, אתם יודעים שאני נשמע שבזווית מצלמה הזאת זה נראה כאילו יש לי גיבנת, אחי, זה סתם כי זה מהזינים עיניים. איפה האחוזים שלי הכרה? סתם שמח לראות שחזרת. אני לא יכול לשמוע את ה-TTS הזה, למה זה ה-TTS היחידי? כאילו, לא בא לי להיות ככה, אחי, אני מרגיש כמו איזה נכה. כאילו, אני מסתכל למעלה. אתם יודעים שאבא שלי זה כאילו, אבא שלי נראה בדיוק כמוני, אבל פשוט בלי שיער ובלי צוואר. אתם יודעים שכאילו, כל פעם שהוא מעצבן אותי אז אני צוחק עליו, כי הוא לא יכול להסתכל למעלה, כי אין לו צוואר, כי הוא לא יכול רק ככה או ככה, אז כל פעם אני עושה לו ככה. יש לכם אבות כאלה שאין להם צווארים? איך אומרים צוואר ברבים? אללהו אכבר! מה זה הפאקינג? מה זה ההודעה הזאת? ידפוק, מת לראות אותך דוק. אני נמרוד מטופגיק, בן 40, נשוי, פלוס 2. אחי, איזה כיף זה TTS ואימא שלי, אחי, פרנסה, טאווילה, סוף סוף. תם זמנך? תם זמנך? אחי, לא יודע, הייתי לשדר ואימא שלי. תם זמנך? יא בן שרמוטה. תם זמנך? תם זמנך? רגע צ'אט, חכו, עוד מעט אני אתייחס לזה, בוא אני אתייחס טיפה לצ'אט, מה איתך? וואי אחי, כמה זמן לא ראיתי אומגה לול. ניסחת במשפט? רוצים אני אספר את הסיפור של המשפט קודם? מי שלא יודע, אני בית משפט ב-28 לתשיעי בתל אביב. אין לי כוח אפילו לדבר על זה, איך אני רוצה לחנוק משם! אגב צ'אט, הפסקתי לעשן. חכו, עוד מעט נדבר גם על זה. יש הרבה דברים, האינפלציה חזרה. מה זה אומר בכלל, אחי, אינפלציה יש תמיד, אחי, רק גדלה, לאט לאט. חכו, אני רוצה להקריא את התרומות, תודה רבה דאג מוף. אני לא רוצה לצפצף פשוט, אני רואה שמו בן שרמוטה, אחי, במיוחד שאני לא משדר אחרי חודש וחודש ואתם פריירים תורמים לי, אחי. כלומר, אתם מלאכים ואיך אני אוהב אתכם. תמשיכו ככה, אני אפרוש עוד פעם לעוד חודש. תודה רבה וופו על חודשיים, תודה רבה אווירת 3. פשוט תעשה טוטוריה לעצמך לקרוא בכל פעם שאתה חוזר, מה זה אומר? כן, פשוט צריך לעשות הקלטה שלי, כאילו, מתארץ על למה אני כאילו עזבתי, ואז כל פעם להפעיל את זה בהתחלה שאני עוזב אחי ואז חוזר. תודה רבה אווירת 204 על 3 חודש, תודה רבה דוד ביטון על חצי שנה ו-1000 ביטס, אחי, אם היית לידי הייתי מגרבץ לך, אחי. תודה רבה, אחי, תודה רבה משה דיף. אשכרה, צ'אט, דוגרי, אבל אני לא מבין מה אתם מופתעים באמת, מישהו פה באמת חשב שאני מת? מי פה באמת חשב שאני מת? מי פה חשב שאני אחזור? כאילו מה אחי, זה חדש לכם אחי, זה הפעם ה-14 שאני עושה את זה נראה לי, לא שאני מצדיק את זה, כן?
תודה רבה זאפט, כאילו גם, כאילו מה עשיתי, כאילו רצחתי מישהו, תודה רבה זאפטוס 19, כולם מתייחסים לזה כאילו רצחתי מישהו אחי, כל הפרסושל זה אחי מתקשרים לאחותי, לאמא שלי, מה עם מאור אחי, כל מיני הזויים כאלה שלא יכולים לחיות בלעדיו, בלי הסתם הרוב עליהם אחי. תיצאו בחוץ, תיגעו בדשא, פליז, אני מתחנן, אנחנו לא יודעים איך קוראים לכם, אנחנו לא יודעים איך קוראים לכם, אנחנו לא יודעים מי אתם, פליז, תיצאו. תראו בדשא, תשתו מים, תראו עננים, תראו את השמש, את הירח, תראו שאתם חיים אחי. די אחי, כמה אפשר לחשוב שאתם האחים החורגים שלי אחי? או שאולי אני אבא שלכם אחי, כי אתם יודעים מה קרה איתו לפני כמה שנים. אחי, למה יש לי את זה מול המסך? תגידו, נראה לכם סטטיסטית, אם אני משאיר את זה במסך שלי ברקע, כאילו סטטיסטית, אחוז, כאילו האחוז צופים הממוצע עולה? אחי, יש לי כל כך הרבה על מה לדבר, אחי, אני לא יודע מה להתחיל בכלל. הכל טוב, הבאתי ביד על דק, דוקטור לול. אחי, באמא שלי, לא משנה כמה פעמים אני עוזב את היוטיוב, אחי, אני חוזר, הכל אותו דבר, אחי. תודה רבה, זפטוס, על שבע חודש, המלך לא רשמת כלום. אתם יכולים גם לרשום הודעה בסאב, אגב, בטוויץ'. זה כמה, איזה פלטפורמה נחמדה פה, אגב, שלא הייתי פה. נשבע, שלא פה את הדרמה הכי גדולה שהייתה אי פעם בטוויץ', אחי. באמת, כמה דרמות היו שלא הייתי, אחי. לא שידרתי, היה פה טוב ובוא, אחי. לא יודע, הרבה אנשים אומרים שכל הדרמות האלה רק מורידים את טוויץ', לדעתי זה רק מעלה מהם, צ'אט, דרמות זה מעניין, זה מביא צפיות, צפיות זה דבר טוב. אין דבר כזה, לדעתי, חשיפה רעה, צ'אט, מישהו פה חושב שיש פה דבר כזה שנקרא חשיפה רעה? תודה רבה ליאורצ'יק על 9 חודש, תודה רבה די אמייזינג ג'יני, תודה רבה ליפי, תודה רבה עידן פור... נמאס לי המוח, תודה רבה עידן פור, עוד מעט אני אקרא את הצ'אט, אני רק רוצה לסיים עם זה באמא שלי צ'אט, תודה רבה על כל התמיכה באמא שלי, אין לי מה להגיד חוץ מזה שאני רוצה ללקק אתכם. תודה רבה אייסי ספיי, תודה רבה פאנקס אנד בומב, תודה רבה אורי, תודה רבה שי דובה, ותודה רבה היי שוגר, זהו נגמר צ'אט, זהו. תודה רבה, תודה לאל. שייק 0997, יש נעפה. אבל לשרמוטות, זה מיכל פקר... היי! אני מת על הדעה הזאת. קיבלתי גיפט לסאב ארבי ארבי אל נוסאבי פפדים. מישהו קיבל גיפט לסאב בחינם, ואתם יודעים, סאב זה חודש? פאקינג בדיוק ביום שהוא קיבל סאב פרצתי לחודש, אחי. אין מה לעשות, אחי, החיים מבאסים, תומר. תודה רבה זיבוס ותומר המלאכים, והי שוגר, תודה רבה המלאכים. וואלה, מה, יזיין ענקי, חזרת, הנה משחק אינטי רנדומלי בשבילך ותאבון. הוא יודע בדיוק מה אני אוהב? מה איתך? רזיקס? שאת יש את רדקס שאני לא אוהב אותו? ויש את... איך קוראים לשני? שיש להם כמעט את אותו השם? איך קוראים לצופי הזה? אני לא זוכר קוראים לו. לא זוכר איך קוראים לי בכלל. מה איתך מריה? גם אני התגעגעתי. אגב צ'אט, הסתפרתי. אתם רוצים לראות את התספורת? וואלה, נשמע שהלכתי למספרה אחי שהרגשתי כאילו מפסלים אותי כזה. רגע. אחי נשבע שאני לא צוחק, כל בן אדם אומר לי שהמצלמה שלי גורמת לשיער שלי לראות אחד המזעזעים. רדיק זי, כן. תראו. הוא קרא לי, הספר קרא לי, לא יודע, הוא קרא לי פרננדו גונזלס, משהו כזה, זה שחקן מאיטליה, הוא אומר שאני אשכרה אחד לאחד כמוהו, אחי. נראה כמו בן אדם. היית חסר? אין מה לעשות. אבל העיקר שאני חוזר, זה הפואנטה, שהעיקר שאני חוזר בסוף, זה כל ה... זה כל הנוסחה. יש תכנונים ללייב IRL? לא בקרוב. אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל עונת הדייג נגמרה, וכנראה כבר לא נעשה לייב דייג בזמן הקרוב, אבל אולי בעתיד הרחוק, אני לא יודע. טוב צ'אט, מה בא לכם לשמוע קודם? על מה אנחנו מדברים בכלל? מה השם שלי? איך קוראים לי? מי אתם בכלל? מה אני עושה פה בכלל? כאילו אני פאקינג חולה דמנציה צ'אט, אני פשוט חולה דמנציה ושכחתי לעלות ללייב חודש, אתם מבינים? זה למה לא עליתי ללייב חודש. מי זה במצלמה ולמה הוא נראה בריא? אללהו אכבר! אני נראה בריא? אללהו אכבר! קיצר צ'אט, קודם כל תדעו שהפסקתי לעשן, אני לא מעשן כבר איזה שלושה שבועות. אני מעכשיו מעדה את החומר, יש לי מעדה, זה מעדה את זה, זה לא... אני לא מעשן את זה, וזה הרבה יותר בריא. ככה אתה לא מקבל את כל האפקטים הגרועים של האישון, אתם מבינים? פה אני פותח את זה, אני שם את את הטבק פה, ואז אני סוגר את זה, זה כמו סייבר פאנק כזה, ואז אני מדליק את זה, ואז אתם רואים יש מעלות, ואז שזה מגיע אני עושה... ותדעו שזה זה נחשב וייפ, אבל זה הווייפ הרפואי הראשון בעולם. גם על זה עוד מעט נדבר, נרחיב על זה.
אתה יודעים ש... אתה יודעים מי הביא לי את זה? פאקינג מוטי בלקבירד הביא לי את זה. פאקינג מוטי בלקבירד היה הסטלן הנרקומן הכי גדול מכולנו הכי פעם. זה לא הראשון אך? כאילו פעם הוא הביא לי את זה ואז השתמשתי בזה שבוע ואז זה התלכלך ולא היה לי כוח לנקות את זה, אבל אז ניקיתי את זה ואז הבנתי כמה זה מטורף. כאילו אתם מכירים את האלה שכל כך מכורים למוצרים של אייפון, כאילו כל פעם ישר מתעדכנים, אייפון וואץ' 14, אייפון 4, כאילו ישר באקסטזי, אז הם מבזבזים את כל החסכונות שלהם, מרוויחים מינימום וישר שוצא אייפון חדש ישר קונים. אתם מכירים את האלה? כאילו הם פנאטים אחוש עמותה למוצרים של אייפון. אז ככה אני עם המוצרים של החברה הזו, קוראים לזה סטורז אנד ביקלס, זה חברה גרמנית אחי, נשבע כל מוצר שלהם אחי, אתה מרגיש בעתיד אחי. תודה רבה על הפריים. אוהב אותך מאור. אחי זה נשמע מתחיל קצת אחי. Are you in insane? והיא ערומה וכל הכוס בחוץ וזה ביוטיוב. טוב לראות את השפה הסקסי שלך. אחי למה אני נראה כאילו אני מקריח אחי? אני לא מקריח. שאת, אתם יודעים, באמא שלי, כל פעם שאני הולך לכל ספר, הוא תמיד מזן לי את המוח על כמה שיער מטורף יש לי. אומרים לי כאילו שהשיער שלי עומד סבבה ככה, רק בגלל שהוא ככה. כאילו, אתם יודעים, אם היה לי שיער אחר, זה לא היה יושב סבבה ככה, יחסית. תודה רבה, מריחואנה, לורד פור לייף. טוב לראות את השפם הסקסי שלך שוב. טוב לראות אותך, המלך. תודה רבה, איץ שלוק XD על הפריים. ופוליסד ו-XX דולר על הגיפטד סאבס. תודה רבה, המלך. מה קרה לדורון? זה רק אני או שהרקע של מאור זה בבון? אני שונא אותך, הבן שרבוטה, אני חושב שאני רואה את זה, אחי, זה נראה כמו איזה... זה נראה כמו ראש של NFT, אחי. אחי, אני לא... אני כאילו לא מפסיק לא לראות את זה עכשיו. נכון? כאילו זה הראש, זה אוזן אחת, זה אוזן שנייה, זה הגוף השמן והגדול שלו, וזה הרגליים הקטנות שלו, וזה יד אחת וזה יד שנייה. אתם רואים את זה? אחי, זו תמונה מהחלל, אחי. או, מה איתך? טייני לגזי, המלך, נשמע איך התגעגעתי. תודה רבה על הסאבי, המלך, מערכת זה פיצוצים, תודה רבה. איתמר H2 על 7 חודש, חבר מועדון. קיצר צ'אט, קודם כל, לפני שאני מתחיל את הסיפור בית משפט, אני רוצה לדבר איתכם על מה אני הולך לעשות בזמן הקרוב. קודם כל, אני קניתי מוצרים. מוצר מספר 1 שקניתי. שלט של אקסבוקס חדש. שאגב הוא מטורף אחי, הוא מרגיש חלק כזה אחי. זה מספר אחד, אפשר לשחק עם זה פיפה, אפשר לנסות לשחק עם זה עכשיו משחקי סטולס כמו בני אדם ועוד משחקים עם שלטים שיותר סבבה אצלם. אני יודע שזה לקח הרבה זמן אבל סוף סוף עשיתי את זה. אגב אני מדריפ פריימים, הדרפתי כבר 1000 פריימים בלייב הזה אחי ורק התחלתי אותו. אוקיי אתם מוכנים? מוצר שני, מוצר שני ואתם הולכים... קודם כל מוצר שני שקיימתי לפני חצי שנה ו... תגידו, אני פשוט, אני חייב לתלות את זה או שאני יכול פשוט לשים את זה על, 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 בכל מקום? זה כזה פאנלים שחוסמים סאונד. כאילו, אני יודע שלא שומעים מחוץ לממד, אבל כאילו, לפעמים אני צורח כל כך בצורה מטורפת שאני כאילו כמעט בטוח שעדיין שומעים אותי. כאילו, גם אם זה בקטנה, ואני רוצה לסנן את זה, אתם יודעים, אז קניתי כמה כאלה של גאטו. שאלה כאילו, אני יכול לשים את זה איפה שבא לי וזה חוסם את הסאונד? הרי כל הקונסים זה, כאילו, הרי מה הקטע עם סאונד, כאילו, שאתה צועק, אז הסאונד מגיע לקירות ואז קופץ חזרה ואז יש עד. אז הדברים האלה זה כאילו חוסם אותם, אתם מבינים? כאילו, איך אני אעשה את זה? נגיד... היה עד, נכון? עכשיו תשמעו את זה. שמעתם הבדל? זה לא הבדל ואני מטומטם. אני כך. טוב, רגע, מה רציתי לעשות בכלל? אחי, אני לא זוכר. אחי, איך פאקינג משדרים לסלל? אגב, תודה רבה ליאור, אילי, על כל הפולוים, אגב, צ'אט, אם בא לכם לעשות פולו זה בחינם. דבר שני! קניתי, מצאתי איכשהו גיטר הירו, ומסתבר שיש משחק של גיטר הירו שנקרא קלון הירו, ואתה יכול לנגן איזה שיר שבא לך שם. אחי, ואני לא יודע אם אתם יודעים, אבל כשהייתי ילד ממש אהבתי על גיטר הירו, כאילו זה היה אחד הכיפים בשבילי, היה לי את זה לווי, כאילו למדתי לנגן על גיטרה בכיתה ג' כזה, ואז בכיתה ו' פרשתי, ואז בכיתה ח' כזה התחלתי לנגן על הגיטרה כמו מטורף אחי, היה לי גיטר הירו 5, השקעתי בזה שנתיים,
ואז לא יודע כזה, חיפשתי באתר אינטרנט, ואז מצאתי רק חנות אחת שמוכרת גיטרות, שמתחברת למחשב, וצ'אט, באמת, אני מרגיש שזה יכול להיות תוכן, מה זה מטרפים לנגן, וכאילו נריץ שירים, אחי, כאילו, אתם יודעים גם שאני מת על רידן גיימס וגיטר הירו, זה כאילו הרידן גיימס בשבילי, אז נריץ גם שיט עם זה, אחי, אחי, נשמע שזה underrated as fuck. אתם יודעים שאשכרה, כאילו, גם יש טכניקות של פריטה ונגינה בגיטר הירו, כאילו, אתה באמת לומד לנגן בגיטרה מהגיטר הירו. לא נגעתי בזה, רק פתחתי את המשחק והתקנתי כל מיני שירים ושמתי סוללות ובדקתי שזה באמת פועל וזה פועל. אז זה נעשה יותר מאוחר, נראה לי אפילו היום, אחי. ועל הזין שלך אנחנו בטוויץ', אז אפשר לנגן גם קופירייט, זה על הזין שלי. טוב, צ'אט, מוצר שלישי, שאת האמת, אני לא יודע אם אני מתחרט עליו, רציתי אולי בתחר לקנות את ההגה של לוג'יטק, אבל אז אמרתי על הזין, כאילו לא כזה אכפת לי, אז פשוט קניתי גלגל. סוף סוף קניתי גלגל, ואנחנו נוריד משחקי מרוצים. אני לא יודע איזה משחקי מרוצים, צ'אט, איזה משחקי מרוצים מצחיקים יש שאפשר לעשות עם גלגל, אחי. אז סוף סוף יש גלגל, אולי אין לייב גיגית, אבל פשוט יש גלגל. זהו, צ'אט, קיצר, יש הרבה תוכן מטורף. כאילו, מה זה יש הרבה תוכן מטורף? אני מקווה שנוכל לעשות עם זה מלא תוכן מטורף, זה למה קניתי את זה. וזהו, צ'אט. הגה, אני יודע, הגה, המטומטם. אמרתי גלגל כי זה קונץ, אחי, זה שאתה לא מכיר את הקונץ בצ'אט שלי, אחי. לא שמעתי, אחי. אני מדריד צ'אט, אתם כאילו קוראים לכם על הלייבסטרים? כל פעם ה-OBS שלי הופך מירוק לאדום, כאילו זה רמזור, משרמות. אינטרנט זין בתחת, אחי, עוד קוץ של האימא שלה עם זונה, אחי. אה, רציתי להגיד את זה, לא אמרתי את זה הרבה זמן. לא, הלייב חלק. קנית גם הילוכים? לא, קניתי רק הגה ודפשות לדעתי. לא יודע, לא צריך הילוכים, אחי, מי נוהג בהילוכים, אחי? יאללה, זה מצחיק פיצוצים, אחי, נעשה דריפט סיטי, הורייזן, איך קוראים לזה? לא הורייזן, איך קוראים למשחק הזה? נו. פורזה הורייזן, נשים מוזיקה של נישל די ברקע, יהיה מצחיק, אחי, נראה לי זה יהיה תוכן מצחיק. מה לא קנית? מה לא קניתי? מה לא קניתי? קניתי דורדורנט. סוף סוף. סוף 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 סוף, לקח לי הרבה זמן למצוא את זה, אבל סוף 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 סוף, צ'אט, גם אתם יכולים להגיע לזה. וזהו, חוץ מזה, צ'אט, מצאתי אתר שממש כזה עורך קליפים בקלות, אז תדעו שאיזה יומיים כבר אני יושב רצוף, ערכתי כבר איזה, נראה לי זה 40 קליפים, אז מעכשיו אני גם הולך לעלות כל יום, במשך איזה נראה לי עד איזה דצמבר יש לי קליפים, לטיק טוק וליוטיוב שורטס בערוץ יוטיוב שלי, פשוט קליפם ביום כזה. אמרתי ננסה, אמרתי על הזין, כל כך הרבה אנשים אומרים לי לעשות את זה, אמרתי נעשה את זה, וזה באמת כל כך פשוט לערוך את זה, אחי, זה באמת, זה צ'יפס, אחי. אז זה פשוט יעלה שם, כי אני מרגיש שיש מלא קליפים מצחיקים שיש לי מהטוויץ' שאני יכול לנצל בשורט שם. אז פשוט כל פעם יעלה איזה, כל יום יעלה איזה קליפ בשלוש וחצי. אני נמרוד מטופ גיק, בן 40, ננסה נשוי, לעשות תקופה, נעלה כל יום סרטון לשם. פשוט אני אעלה אותו סרטון גם לטיק טוק וגם לשורט, אתם מבינים? אדמים ידיים מקופלות. בשורץ הקטע, אני אגיד לכם מה הקטע, אתם מעלים את זה וכאילו אין לזה כל כך חשיפה, אבל אז פתאום זה תופץ תאוצה כזה באלגוריתם, אחי, בגלל האשטג שורץ, אחי. אז קיצר, אני אעשה את זה. אם אגב בא לכם לערוך לי קליפים, או שאתם מעלים קליפים לטיק טוק ובא לכם לשלוח לי שאני אעלה ליוטיוב, אז גם תשלחו לי, או אם אתם רוצים, אתם יודעים, קליפים בכללי, או אם אתם רוצים לכם קליפים, וואלה, זה ממש עוזר לי, כי אני באמת מאמין שיש לי מלא קליפים מצחיקים שיכולים להיות איזי תוכן. בוא אני אראה לכם כמה צ'אט. בוא נראה לכם כמה שערכתי. ערכתי, כאילו, פשוט לקחתי קליפ וחתכתי את זה בזה אתר, אחי, זה כזה איזי, פשוט, באמת שאת פשוט צריך לעלות מלא כמות, אחי, פשוט צריך להוציא מלא סרטונים לדעתי. זה השיטה על הזין. אני יודע שזה במשום מקום, אבל למקרה שאתה לא יודע, מה אומרים לדעתכם זה רעיון טוב? דפקטיב סטופידו קיבל בנט כמעט מטריץ לשבוע, אז אני תקוע עם המשתמש המגיע. סטרימר לאדר לדעתי, משהו כזה? התגעגעתי דדי, גם אני אייקור, אני סתם אין לי מושג מי אתה אחי, אבל וואלה מעריך. תראו, תראו קליפים, קליפים. סתם כל מיני דברים קצרים כאלה אחי, למוח הקטן והנכה של כל אלה שיש להם רק אוקיי, then סבלנות לסרטון 5 שניות אחי, כאילו דברים כאלה, כאילו אתם חושבים שזה יזרום?
יום האישה שמח. אתם מבינים? דברים כאלה נגיד. בטיים שילינג אחי! בטיים שילינג אחי! שילינג וייבס אחי! או כאלה. נראה לי מצחיק לא כאילו על הזין, פשוט העלית זה לא ארוך אחי. אורי, כמה זמן לא שידרת? לנו כיף שחזרת? וואלה, כיף לשמוע את זה, באמת, זה מביא לי הרבה מוטיבציה, שתדעו, אני קורא הרבה הודעות. צד אחד, אני קורא גם מלא הודעות שמחרפנות אותי, אחי, שאני לא משדר איזה כמה ימים, אחי, אנשים שהולכים לי הודעות, כאילו, הוא לא יודע, כאילו, אמא שלהם נפטרה והם חייבים שאני אעזור להם או שהם יתאבדו או משהו אחר. אני לא יכול עם כל הפרסול של זה, אחי, זה באמת הורג אותי, אחי. אומייגאד, תודה רבה על כל ה... What the fuck, אחי, תודה רבה, קודם כל, מאסטר יהודה על 3 חודש חבר מועדון, אחי. איך אתה מרגיש? וואלה, אני מרגיש נפלא וסבבה, אחי, ונפלא וסבבה. תודה, וואי, אחי, חם לי, למה המסגן שלי נסגר, אחי? כל פעם שאני מתחיל את הלייבסטרים, המסגן שלי מחליט להיסגר בעצמו, ואז אני לא מבין למה פאקינג מתחיל לחוב לי הראש, ומתחיל להיות לי חם, אחי, מתחיל... שאת, איפה אתם מזיעים ראשון, כאילו? איפה הגוף שלכם מזיע ראשון? אני תמיד במצח, אחי. לקחתי את זה מאבא שלי, אבא שלי מזיע ליטרים במצח. בבית שכי, בתחת, איכס, בתחת זה מסריח, אחי. רק אם משתלבים עם המיצים של הקאקי, אחי. היא בן 26 ועל זה אני, זה מה שרוצה לי מהפה. תודה רבה, יצקאפ על 4 חודש, הוא שלח לי סרטון. לזכר דורון? מה זה? אחי, כבר אין דורון, כאילו קוראים לו דורון, אבל הוא בכלל לא נשמע כמו דורון, הוא נשמע כמו דורון שמחובר למכונת הנשמה, אחי. You always give me bad surprises, tell me why you treat my feelings like a toy. אחי, ראינו את זה כבר מזמן, אחי. היי! אחי זה המקיטה. מה קורה מאור שמחה שחזרת? Are you an insane? אחי, אני לא מבין מה הסאונד עם האלה, זה התאות של סאבים, אחי, אני כזה אוטיסט. לא סולח? בסדר, מה אני אעשה, אחי? אל תסלח, אחי, אני נמשיך בחיים שלנו, אחי, נחכה לכיפור שנה הבא, אחי. רק אז אולי תסלח לי, אחי. כולם מתנהגים כמו פאקינג השטן, אחי, ואז בכיפור, סליחה, סליחה, אני מלאך, סליחה, סליחה על הכל, ואז אחרי זה ממשיכים להתנהג כמו בני שרמוטות, אחי. אני מרגיש שלאט לאט לאף אחד לא אכפת מכל הסליחות האלה, אנשים באמת מבינים שזה דוגרי סתם בולשיט, אחי. אני לא מדבר על צום, כן? מי שרוצה לעצום שעצום, אבל אני מדבר על כל החרא של הסליחות. סליחה, סליחה, אחי, כאילו לא רק בכיפור צריך להגיד סליחה, אחי. ודוגרי, אני אגיד לכם את האמת, אני חושב שכאילו, סליחה, זה צריך תמיד כאילו, זה יותר משמעותי לצד שלא סולח מאשר הצד שלא נסלח, אתם מבינים? כאילו אם אני לא סולח לכם, יוסי 2378 אס נאפלורים. אחי, הבוט פאקינג חתך לי את הקו מחשבה ואני לא זוכר מה אמרתי, אחי. שמח שאתה חי, וואלה גם אני. רוצים לראות עוד קליפ? בוא נראה לכם עוד קליפ, צ'אטס. איזה עוד קליפ יש לי? אחי, יש לי כל כך הרבה קליפים, אני לא יודע מה פאקינג לבחור, אחי. איפה זה, איפה זה, איפה זה, איפה זה? אגב, צ'אט, יצא Overwatch 2, אתם רוצים לשחק Overwatch 2? קיצר, מה אתם אומרים? לדעתכם זה יהיה אחלה? בואו, אני אראה לכם עוד איזה 2, רק בגלל שאתם צופים לי בטוויץ' אחי ומגיע לכם... מגיע לכם אהבה. מה זה? לקליפ הזה קוראים חצרוני במסעדה מרוקאית. קוסינימה שלכם שפים בשקל. וכבר מכינים במסעדת קופים בננות אחי. אחי זה מצחיק, איפה הקליפ הזה? אני מנסה לחפש קליפ ספציפי אחי, זה זה? שאת קוראים לקליפ הזה אפילו יותר טוב וסימן של אימוג'י כזה. רציתי לדחוף לך אצבעות לתחת, אחי, לא כל אחד מקבל מה שהוא רוצה, ילד. כאילו, אבל לדעתכם, הקונספט טוב? אחי, אם אני אעלה הרבה כאלה, תהיה סבבה? אפילו יותר טוב. מה אתם מעדיפים, לראות את זה ככה כאילו בפלאפון, או לראות את זה עם כל מיני אדיטים, זומים, אחי, אין לי כוח לזה, בא לי שזה כזה ירגיש גם טבעי כזה, פשוט לעלות קליפ וזהו, אחי. חיים קשים, אחי.
אני נמרוד מטופ גיק, בן 40, נשוי, פלוס 2. אחי, ארבע קונסולות בבית. אני קורא כל כך הרבה בלייב הזה, אחי, מה קורה פה? עוד קליפ, אני אומר לכם עוד קליפ אחד אחרון, סבבה? עוד קליפ אחד אחרון. אני נמרוד מטופ גיק. זה קליפ קצת ארוך. בן 40, נשוי, פלוס 2. יש לי ארבע קונסולות בבית. אגב, צ'אט, מה אתם אומרים על החולצה? אמרו לי לקנות את זה כי זה מתאים לי לעיניים. צ'אט, אם אתם לא יודעים, קוד 50 שקל אחוז הנחה, לא 50 שקל אחוז הנחה, אין כזה דבר 50 שקל אחוז הנחה, 50 שקל הנחה בוולט, קוד B9HY לשתי הזמנות ראשונות מכל מספר טלפון, פלאפון שלי, בפלאפון של אבא, פלאפון של סבתא, פלאפון של דודה, פלאפון של... קוס של האמא שלכם, אתם יכולים להשתמש ולקבל 50 שקל הנחה, נגמר לי הקרדיטים, אני כבר לא שובר את המטריקס שט, אני נהייתי אזרח פשוט, אני צריך לשלם כסף בשביל אוכל. אתם מבינים איזה בושה כאילו, מה זה אחר הזה אחי, למה? אז אם בא לכם לפנק אותי ולפנק את עצמכם בבושה... בגלל שיש שוואי. זהו, זהו, אמרתי את זה פעם אחת. הבן שרמוט הזרק בגלל שתרמו לי, תרמו לי גם עם השם הזה. היי מאור, אני חייב לומר לך שהחודש הזה שלא הסתרמת היה החודש הכי טוב בח... למה זה לא מקריא את זה? אני רוצה שזה יקריא את זה. היי מאור, אני חייב למור לך שהחודש הזה שלא הסתרמת היה החודש הכי טוב בחיים שלי. יש לי חברה עבודה וכו', ופתאום אני מקבל בן מהמשתמש הראשי שלי בטוויץ, ועכשיו אתה עולה ללייב. החיים שלי נהרסו. שדוגרי, איך היה לכם החודש? מה אתם עשיתם? אני בדרך כלל שואל מה אתם עשיתם, כאילו אני משחק את עצמי, כאילו אני מתעניין בכם. מה אתם עשיתם? מה הדבר הכי מעניין שקרה לכם החודש? מה עשיתם החודש? במי צפיתם? מה עשיתם? מה קרה? מה מניעה? מה אתם... וואי אחי, בדוק מי אחד... שט, לפי הסטטיסטיקה, בדוק אחד מהצופים שלי מת, כאילו, נכון? בדוק, כאילו, אין מצב ש... אחי, שאני חושב על זה, זה נשמע טורף, אחי. כל פעם שאני חושב על צופה שלי שנפטר, אחי, אני ישר חושב על שמואל טיבי, אחי. מישהו זוכר את שמואל טיבי? אני מקווה שקוראים לו ככה ואני לא מתבלבל בשם שלו כי זה יהיה בושה. תודה רבה עידן קיריטו על 200 ביצי המלך, 200 לייב גיגית. אחי, לא יכולים לקרות כל כך הרבה ניסים בלייב אחד אחי. סבלנות אחי, גם זה יבוא לאט לאט אחי. אגב צ'אט, אני לא יודע אם אתם יודעים אבל התחלתי גם להרים משקולות אחי כבר איזה כמה, איזה תקופה הייתי עושה את זה פעם אבל כאילו תדעו שתמיד היה לי תקופה שהייתי מרים משקולות אבל אז תמיד הייתי כזה יוצר. תודה רבה בובי בובי וואן קיי, מה זה השם הזה? תודה רבה על החודש רביעי המלך מערכת זה פיצוטים, תודה רבה ג'סקר פיר על החודש רביעי. נשמע ש... אני רואה פה שמות של אנשים שתומכים בי כבר איזה שנתיים שלוש אחי. הלאה מערכת זה פיצוטים אחי, תודה רבה דניס ברי על 200 ביץ. תחזור למאורה שמימה באתה. ואז מה אתה תעשה בחיים האומללים שלך? מה, במי אתה תצפה אחי? מה יש לצפות אחי כבר ביוטיוב אין במי לצפות אחי? אין כלום אחי, מה נשאר לך חוץ מהסטרימים שלי אחי? סיימתי את הצועה שלי? אחי, אני לא יכול לקרוא דעה אחת נורמלית, מג'ט? שט, אני לא הולך להסתכל על הצ'אט, אני רוצה לקרוא דעה נורמלית. סבבה, עוד חמש שניות. לא יכול להיות שכל הודעה שאני מתבייט עליה בצ'אט זה הודעה של איזה חולה מין, אחי. תודה רבה איתי על הפרים חודש שלישי, ותודה רבה דסולטור על חודש חמישי, המלך. מה זה תחזור למאורה שממנו באת? אני פה, אחי, זה המאורה שלי, אחי. נכנס בי רכב? זין שחור ועסיסי. לידורס 2222 נעס מהפולוורים. מה? מישהו תרם לי 100 פולוורים? מה הוא אמר עכשיו? מה הוא אמר הבן זונה הזה? אה? אחי, אני מרגיש דפוק, אחי. מה זה הודעות האלה? למה תמיד נראה שלילה אצלך? כי אני סוגר את ה... קודם כל, אתה מצוגר את החלונות, כי אני זורק כמו חולה נפש, ואני לא רוצה שיזמינו לי משטרה הביתה, אתה מבין, אחי? אחי, אני מרשה לעצמי לצרוח ככה, לא כי... כאילו, אני חולה נפש, אבל אני חולה נפש שמודע לעצמי, אתה מבין? אני מרשה לצרוח ככה, כי אני סוגר את החלונות, והם מונעים מהצרחות שלי לצאת החוצה, וזה מונע מהשכנים לחשוב שאני רוצח פה ילדים קטנים במרתף שלי, וזה מונע מהם להתקשר למשטרה, אחי, ולשלוח אותי לכלא, אתה מבין? אחי, סיימתי צבא לפני יומיים וחזרת? הלאה, מזל טוב אחי, שלא תדע עוד צער. מה אומרים על מישהו שמשתחרר? שלא תדע עוד יגון. תאמת נשמע, אומרים את זה בבר מצווה, נכון? אבל זה מתאים גם... זה מתאים גם... אומרים את זה לאבא בבר מצווה של הילד שלו, אבל זה מתאים גם למישהו שמשתחרר, אחי.
ברוך שפטרת שפטרת אני לא יודע איך מדברים צ'אט, איך מדברים עברית? Hello, how are you speaking today? יובי דמר? צ'ק מי זה ג'פרי דמר הזה? כולם זיינים עליו תעמוך, אין לי מושג מי זה, זה תוכנית על איזה רוצח או משהו כזה? תודה על הדעה שלך ליאל 2005. זה מה הוא רשם? ותראו תכנסי לי ללינק. צ'ק, מה בא לכם נעשה בלייב? אחי, אני לא הולך לראות את זה כפרה עליך, אחי. רק התחלתי את הלייבסטרים, אתה מביא לי משהו כזה, אחי, איזה סדרה קשה לצפייה. לא יודע, אני הבנתי כאילו שהוא רצח שחורים או משהו כזה, נכון? לא יודע, ראיתי איזה טיק טוק אחד מזה הבנתי, ראיתי איזה מישהי אפרו-אמריקאית כזה כועסת שמישהי מתחרמנת עליו, אבל כי הוא חזק כאן חתיך וכולם מתחרמנות עליו, אבל הוא רוצה אחר. מאור, אני ממש התגעגעתי אלייך. ממש סיימתי עכשיו בית ספר ורואה שאתה בלב פרצוף מחייך עם משקפי שמש, פרצוף מחייך עם משקפי שמש, פרצוף מחייך עם משקפי שמש, אש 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 השקרה שבעה חודש פרצוף קורץ. איזה השקעה שבעה חודש אחי? אולי פרישה שבעה חודש? אחי זה ההודעה הכי אולסום שקיבלתי היום, תודה. ינגו 1-2-3-1 אייס נאפה רואים. אחי מה הוא אומר? הוא לא מדבר עברית, על מה הבוט מקריא בכלל? הבוט מקריא לי את הפולוארים? למה הבוט מקריא לי את הפולוארים? תודה רבה אלון אלמוג 12 על 7 חודש חבר מועדון. שט, אני לא ביוטיוב כבר איזה שנה ואני עדיין אומר חברי מועדון כאילו אני איזה יוטיובר בן שרמוטה אחי. תודה רבה על הסאב 7 חודש המלך מערכת זה פיצוצים. יום כיפור זה כל כך צבוע אחי. אחי מצד אחד אני מסכים איתך, מצד שני אין לי כוח לשמוע את כל אלה שאומרים כולם בכיפור אומרים סליחה ואז הם מתנהגים מוקה, כאילו אמרתי זה גם לפני כן, אבל כולם אוהבים גם להתלונן על זה אחי, אין לי כוח צ'אט, אני מרגיש שכולם אוהבים להיות מדוקאים ולהתלונן על דברים אחי, וזה כאילו עושה להם טוב כזה להיות שליליים אחי, כל ה... אתם מכירים את הסרטונים האלה בטיקטוק In the back of my mind you died וזה כזה איך קוראים לאיש עם פיצה? איש פיצה, חי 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 חו. הדבר היחידי שאני רוצה בחיים שלי זה שאוהבו אותי. איך חתיכת מסכן, לך פאקינג תעשה משהו עם החיים שלך אחי, כל המתמסכנים האלה אחי. לא יכול לסבול את זה אחי, שמים סרטון, אני לא, כאילו, אני מרגיש שהטיק טוק כאילו זה פלטפורמה מטורפת, אבל בצד שני כל כך מטומטמת אחי. רואים, לא יודע, סרטון של איזה ג'וק שמת עם מוזיקה עצובה וכל התגובות, אני כל כך כואב לי על ג'וק, כאילו, אנשים כל כך עצובים על, כואב להם על ג'וק, אחי, כאילו, מה עובר לכם על החיים, יא חברה של מסכנים? טוב, די, גם נמאס לי להישמע כמו הסבא בן ה-70 הזה ששונא את הפלטפורמה החדשה, כי הוא זקן אחי וכולם התקדמו עליה, אחי. נודר לא מגיע לך שקל, אתה פשוט מתייחס לצופים שאשכרה אחראים לבין זה שתהיה הומלס, לבין זה שתחיה כמו מלך, כמו לכלבי רחוב, אחי כמה השקעת בהודעה הזאת, אחי כאילו, הוצאת את כל הרגש החוצה אחי, כפרה לך, לך בחוץ, לך תיגע בדשא, לך לקיוסק, לך תאכל בורקס פיצה, לך תדבר עם חברים שלך לכיתה אחי, לך תעשה, לך תצא קצת החוצה, תחווה את החיים אחי, כפרה עליך, לא יכול להיות שכל מה שמטריד אותך וכל מה שמעניין אותך בחיים אחי, זה הסטרימרים אחי ויוצרי תוכן באינטרנט אחי, כפרה עליך. אוהב אותך אחי. כל הקריירה הסטרימן שלך זה להתלונן על מה שמעצבן אותך. לא הבנתי מה התלוננת? מה פתאום אחי? קודם כל זה לא נכון, כל הקריירה שלי של הסטרימן שלי זה להתלונן על כל מה שקורה בעולם ולהתעצבן על זה ולצרוח כמו חולה נפש אחי. כאילו אני חושב שזה 50% עשה לי ז'ים במקום זין. אני חושב ש50% ממי שצופה בי פשוט מחכה לרגע שאני אצרח אחי. זה הדבר היחידי שמעניין אותו בי אחי. טוב. תודה רבה שלופ, ינגו, קאטי, לידור. אגב אם כבר מדברים על ינגו צ'אט שכבר אני אראה שבאמת אף אחד לא מכניס את הקוד שלי בוולט, אנחנו נעבור ליאנגו דלי צ'אט, גם הם יש להם הנחה של 30 שקל, 60 שקל משלוחים הביתה. מור, אני בערך עוד חודשיים מתגייס, אבל שיהיה לך בהצלחה המלך. צ'אט, מה בא לכם נעשה היום? הולה, תדעו באמת, feels good to be back, תמיד כזה, לא יודע צ'אט, אבל אתם יכולים להבין אותי, נכון? למה כאילו, אני כזה חושש מלשדר אחרי שעזבתי את זה לתקופה ארוכה. בטח אם יש פה סטרימרים, הם גם יכולים להבין אותי, אחי. כאילו זה כזה, אני לא יודע אם מלחיץ, אבל זה כזה, מרגיש כאילו אתה כזה, לא מחובר למציאות כזה, כי אתה לא רגיל לזה כזה, לא יודע איך להסביר את זה. אתה לא נחשב, אתה צריך ללכת לבית חולים ולהוציא את הפסטה?
אני אומר, אם אני פשוט אומר, הנודים שלי מוצאים פסטה מהתחת, אחי, אני גם עכשיו איזה ישו. אני אומר, אם אני פשוט אומר, הנודים שלי מוצאים פסטה. יותר מצחיק מהקליפ, אחי. דפוק אחי, התחלתי להסטרם בטוויץ' בזכותך, בזמן שלא היית כאן, נתת לי מוטיבציה מטורפת, תודה מאור, בכיף, בכיף. אחלה פלטפורמה אחי, נשמע אחלה פלטפורמה, הלוואי יותר היו משדרים פה. אני מרגיש שספטמבר קצת חלש, כאילו, אני לא יודע אם זה הסיבה זה בגלל שאני לא שידרתי, אבל מרגיש שקצת חלש ספטמבר בסטרימינג. כאילו גם בארץ, אבל גם בטוויץ' בכללי. אבל לא נורא, אנחנו נחזור על מהצ'אט גם מודד עכשיו, כולם, אתם יודעים, הולך להיות סוכות עכשיו, כולם בבית, יש גראונדד, יש אוברוואץ' 2, יש מלא משחקים, אנחנו נריץ מלא תוכן ביחד, ואז אתם יודעים, אחרי איזה חודש, חודשיים, שלוש, נפרוש לעוד איזה חודש, ואז נחזור עם עוד תירוצים. אתה מתייחס ככה לצופים שלך, אחי, אני אומר את זה, אני יורד עליו ופאקינג, אני מדריב פריימים, אחי, כאילו זה האינסטנט קארמה עכשיו, כוס של האמא שלי. מה קרה במשפט? טוב, צ'אט. לספר את הסיפור של הבית משפט? איך אני פאקינג משדר כבר שעה, וואט דה פאק אחי? עשו לך סרטון היילייט מטורף? אין לי כוח לראות את זה, שלח לי אחר כך אחי, אני אראה את זה אחר כך, אין לי כוח לראות קליפים שלי עכשיו אחי. כל היום אתמול ושלשום אני רק ערכתי קליפים אחי, ערכתי, כאילו חיפשתי אחי, חתכתי, צריך גם לחתוך את זה כמו שצריך. אינטרו שעה, אינטרו שעה, אחי אני לא שידרתי חודש אחי, מה אתה רוצה שאני פשוט אשחק אחי וזיין... רציתי להראות לכם את הקליפ הזה, שאת אני הולך להשתין, בינתיים תראו את הקליפ הזה ואני כבר בסבבה. ציצות והדגים והתבשילים. תכתבו בינתיים בצ'אט מה אתם רוצים שנעשה. איזה היסטוריית חיפוש שלך? איזה היסטוריית חיפוש? יש לך את המיקום מהמדהימים שראיתי בארץ, אפשר להפוך אותה להיות נינה. מה יש לי בהיסטוריית חיפוש באמת? לשנות גישה. אם אתה בתחום הזה, כי אתה באמת אוהב אותו, זה בסך הכל להערך אנשים כאילו הם באו לך לסער. מה רע, אחי? מה רע, אחי? 5-year-old kids. ציצות והדגים והתבשילים. תסביר לבית המשפט את ההיסטוריית חיפוש שלך? איזה היסטוריית חיפוש? יש לך את המיקום מהמדהימים שראיתי בארץ. אפשר להפוך אותה להיות נינה. מה יש לי בהיסטוריית חיפוש באמת? לשנות גישה. אם אתה בתחום הזה, כי אתה באמת אוהב אותו, זה בסך הכל להערך אנשים כאילו הם באו לך לסער. מה רע, אחי? מה רע, אחי? 5-year-old kids. ציצות והדגים והתבשילים. תסביר לבית המשפט את ההיסטוריית חיפוש שלך? איזה היסטוריית חיפוש? יש לך את המיקום מהמדהימים שראיתי בארץ. אפשר להפוך אותה להיות נינה. מה יש לי בהיסטוריית חיפוש באמת? לשנות גישה. אם אתה בתחום הזה, כי אתה באמת אוהב אותו, זה בסך הכל להערך אנשים כאילו הם באו לך לסער. מה רע, אחי? מה רע, אחי? 5-year-old kids. ציצות והדגים והתבשילים. תסביר לבית המשפט את ההיסטוריית חיפוש שלך? יש לך את המיקום מהמדהימים שראיתי בארץ. אפשר להפוך אותה להיות... אחי, קיבלתי מה בטיקטוק! לשנות גישה. אם אתה בתחום הזה, כי אתה באמת אוהב אותו, זה בסך הכל להערך... אחי, קיבלתי! אחי, קיבלתי בן בטיקטוק! הפרת? הפרת הנחיות הקהילה. הוסר בגלל פעילויות בלתי חוקיות וסחורות בביקוח. אחי, פאקין הורידו לי את הסרטון בגלל שפאקין הראיתי פייסל מגולגל, מאיפה אומרים שזה קנאביס? זה ליטרלי יכול להיות טאבק! זה ליטרלי יכול להיות טאבק! אתם יודעים מה זה הקליפ? זה הקליפ שאני רואה את העורך דין ואז אני מתקשר אליו שאני כאילו רוצה... רגע, מקבלים על זה? אני לא יכול לעלות עכשיו כאילו? לא מאמין שהגיע היום שכאילו אכפת לי מבן מהטיק טוק. סתם אני כאילו... אחי, הכנתי כבר 70 קליפים, די אחי, זה לא יכול לקרות עכשיו. תם זמנך. The back of my mind, you died, and I didn't even try. למה קיבלתי על זה בן? לא הבנתי. מישהו כאילו התלונן שזה קנאביס, או בגלל שהוא מדבר על קנאביס? לא, צ'אט, מה זה החרא הזה? אני יכול לראות את זה דרך הדסקטופ? בוא נראה שנייה. In the back of my mind. ליטרלי ראיתי ערבייה יולדת מישהו עכשיו וזה בסדר! קומיוניטי גיידליינס. אני לא יכול לראות את זה בכלל. אני לא יכול אפילו לראות את זה כוס של האמא שלהם אחי!
כאילו סחרתי בסמים, מה הסיכוי שזה, אחי גם רשמתי fake not real בדסקריפשן אחי, מה הסיכוי שזה, מה הסיכוי שזה בגלל שרשמתי בכותרת 10 גרם חממה ב-250, ואז הטיק טוק חשבו שאני איכשהו מנסה להחצן את זה שאני מוכר 10 גרם חממה ב-250, אפילו שאני לא באמת מוכר 10 גרם חממה ב-250, זה כל הקונס אחי, זה הבדיחה אחי, כאילו, מה כאילו, אחי אני לא מוכר, אני לא סוחר אחי, אני משתמש, לא סוחר אחי. זה אחי זה לא אמיתי באמא שלי. טוב רגע, אבל איך אני יודע אם קיבלתי על זה בן? פורסי איפה אתה? אתה מומחה הבנים אחי, אתה כל יום שני מקבל בן בטיק טוק, לא? לא הבנתי, אני לא יכול לעלות עכשיו טיק טוקים כאילו? כן אחי, אבל אמרת באינסטגרם שיום אחרי זה אתה תעלה לייב, פשוט לא עלית ללייב. אחי סתום את הפה שלך בן שרמוטה, אני זיין את אמא שלך בתחת אחי, אומר לך שהיו לי דברים במשפחה, דרמות משפחתיות, כל מה שמעניין אותך זה שאני אשדר ואבדר אותך וקצת תעשה לך שמח בחיים אחי, גם לנו יש חיים אחי, גם לנו יש רגשות, אנחנו בני אדם אחי, מה אנחנו מורים? דני לירס 2 AS מהפארורים אחי, זה כאילו, אני קורא את זה כאילו מישהו תרם לי 100 פולוורים אחי, אבל אי אפשר לתרום פולוורים אחי, פולוורים זה כמו סאבים ביוטיוב אחי, סאבים בטוויץ' זה כמו חברי מועדון אחי. פספס AS מהפארורים אחי, אני לא מבין למה הבוט מקריא לי פולורים, אחי, אני הולך לפאקינג לרצוח מישהו, אחי. והשם שלו מתחיל בחטא, אחי, ואתם כבר יודעים מי זה, אחי. הוא גם פאקינג אמא שלו מגדלור ואבא שלו מנוף, אחי. היבר, AS, נאפרורים. שני הצ'אט, אני מחבר לי פה משהו, אני מנקה קצת את השולחן. קמנד רד, AS, נאפרורים. די, כבר עם המאפלוים! רגע, אולי אני יכול אולי ניכנס לסטרים אליינס ואז אני יכול לבטל את זה שם? כאילו, למה אני בכלל מסתבך אחי? זה לא פשוט... רגע, שנייה. חכו שנייה שאתה, אני אטפל בזה בבוט המזדן בתחת הזה. סליחה שאני מקלל. Stickworks AS now אחי, followed. מה זה טרובו? למה אנשים עדיין משדרים בפייסבוק גיימינג, אחי? צ'אט, פייסבוק משלמים למישהו כדי שפאקינג ישדרו שם? די עם הפולוים, די! חכו שאני מבטל את זה ואז נחזור לעניינים. סתום את הפה שלך. אלרט בוקס. ממת AS נאפרורים. לירס 2006 AS נאפרורים. לירס 2006 AS נאפרורים. איזה נתים משחרים נקוסים של דור הזה. AS נאפרורים. נאו פולווין. אחי איזה מבטא ישראלי מסריח. לא יודעת בכלל מה הוא אומר. צ'אט, אני מרגיש שאני בטבעי שלי פשוט עצבני בסטרים אחי, אני אוטומטית כאילו נהיה עצבני מכל דבר אחי. מה איתך, וולוויו המלך? סנקס, יש לי קאקי, מה אתה רוצה שאני אעשה? אפתח את הפה אחי ותחרבן לי לתוך הפה אחי? מה אתה רוצה שאני אגיד? לך תעשה קאקי אחי. אתה רוצה שאני אביא לך את הסיר אחי? מה, נגב לך את התחת? מה אתה רוצה? צ'אט, התאבדים באמת היו פעם משרתים אחי והעבודה שלהם זה... אני אגיד לכם איך זה פעל, סבבה? פעם בימי הביניים אחי. יש אנשים שרוצים לחזור לתקופה הזאת, אלא אם יודע למה. היה ארמון, ובארמון היה את, אתם יודעים, את האציל, פה את השירותים, והוא היה יושב, והוא גם בדרך כלל תמיד היה ממש ממש שמן, הוא המלך כאילו, והיה לו משרת אחד פה, שמנקה לו את התחת, no joke, no cap, מנגב לו את התחת, והקאקי היה יורד בצינור כזה למטה, ואז אתם יודעים, היה כזה בור עם קאקי, וזה לא סתם הולך לבד אחי, זה לא כאילו זה אוטומטי כמו היום אחי, לא היה לנו תעשייה של שירותים אחי, אז היה כל פעם גם מישהו שמנקה את הקאקי. הבנתם? והוא, שתיהם עבדים שלו. אחי, מה אני ציירתי, אחי? באתי להגיד שהוא שילם להם, אבל הוא לא שילם להם. אם הם לא היו עושים את זה, הם היו פאקינג עורפים להם את הראש. זה התקופה, זה העולם פעם. טוב, רגע, שנייה, אני רוצה לקרוא... וואי, אחי, מה זה? כמה פולוים קיבלתי הבני זונות בגלל ה-TTS הזה? אולי היה שווה להשאיר אותו.
קיצר צ'אט, מה בא לכם? נעשה, בא לכם אולי נעשה קצת ריאקשן, תשלחו סרטונים. אגב צ'אט, אני קודם כל רק רוצה, אני באמת, אני מחפש אנשים, יש לי שתיים כאלה בדיסקורד, אם מישהו רוצה להיות איש, אני קורא לזה איש מדיה, זה כאילו יש לזה איזה תפקיד, אם בא לכם להיות איש, אנשי המדיה שלי, אני פשוט מחפש אנשים שישלחו לי לינקים, זה יכול להיות סרטון, זה יכול להיות טוויט, זה יכול להיות משחק, זה יכול להיות כל דבר, פשוט שישלחו לי דברים, הרבה גם דברים שמעניינים לסטרים, אתם מבינים? אז אם בא לכם להיות כאלה, שלחו לי הודעה בפרטי בדיסקורד, או לאחד המודים שלי בדיסקורד, ותעשו את זה, כי אני חושב שאם יהיו לי כמה כאלה שבאמת, יש לי איזה שתיים שבאמת עושים את זה פצצה אחי, מביאים תמיד דברים מעניינים, אבל אם יהיה לי איזה 5-6 כאלה, וכל פעם יהיה לי משהו להגיב אליו, אתם מבינים? אבל באמת דברים מעניינים, לא ילדים לא מצחיקים, שולחים לי דין ודברים חלק 3 אחי, לימונדה, לימונדה, מה אומר בכלל? אני לא זוכר מה אומר. זה המכשיר הכי מטורף, באמת שאת, אני לא צוחק, באמת, real talk לכל המעשני קנאביס. מי שלא יודע שאתה מעשן, לא משנה אם זה קנאביס או טבק או כל דבר אחר, אתה מעשן את זה באלפי מעלות, 1,000 מעלות, 2,000 מעלות, וזה נקרא, כאילו התוצאה של זה, אתה כאילו מעשן את החומר, איפה יש צבעים? אתה כאילו מעשן את החומר, זה נגיד הפייסל, סבבה, סתם אני נותן לכם דוגמה, בין אם זה סיגרי או טבק או פייסל, אתה מעשן את זה מהמצית שזה נשרף ב-2,000 ו-1,000 מעלות, זה נקרא קומבשן. קומבשן, אני לא יודע איך קוראים לזה, איך אומרים קומבשן בעברית? הצתה, זה הצתה, בגלל שאתה שורף את זה על 1,000-2,000 מעלות ואתה שורף את החומר בכמות כל כך, כל כך גבוהה, אז זה מה שהופך את זה ללא בריא, שאתה שואף את האשן, כי כאילו זה בכל זאת אשן, בגלל זה מהמילה לעשן, אז אתה שואף את זה ואתה מעשן בעצם אשן ב... כאילו שעבר תהליך כימי באלפי מעלות, וזה מה שלא בריא לגוף, אתם מבינים? ובווייפים, זה למה אגב אומרים שווייפים הרבה יותר בריאים, אתה מעשן את זה בערך ב-200 מעלות, 300 מעלות, ספציפית המעדה שיש לי עכשיו קוראים לו ופורייזור מייטי מדיק, אני לא צורק שתעולה זה 2,000 שקל, באמת הוא אחד היקרים, בלק בירד הביא לי אותו בחינם, והוא שורף את זה ב-200 מעלות, וזה בדיוק החומר, כאילו הכמות מעלות שהחומר הפעיל של הקנאביס נשרף בו, אתם מבינים? ואז החומר אחר לא צריך להישרף גם, הרי שאתם מעשנים את זה, שאתם מעשנים נגיד סיגריות, אז אתם יודעים, יש אפר, נכון, זה שחור, התוצאה, אחי, אני מנסה לדבר! סוף סוף סטרים. עכשיו אני מנסה להסביר לכם, שאתם מעשנים את זה, אז יוצא עשן, יוצא אפר שחור, כי שרפתם את זה. עכשיו, שאתה מעשן את זה בווייפ, אני לא מדבר על וייפים, וייפים רגילים זה מיץ של זבל, אחי, מי שמעשן וייפ, אחי, שמנים, מיצים, סרטן בטעם, אבטיח, כל זה זבל, אני מדבר על מעדה, מעדה רפואי, אחי. זה שורף את זה ב-200 מעלות, והחומר יוצא חום, אחי, זה אומר שאתה מוציא רק את החומרים הפעילים, ואז אתה כאילו מעשן את זה, שמעו, לעדות זה עדיין לא כזה בריא, כן, ב-100%, אבל לעשן זה פי 100 יותר מסוכן לגוף, אתם מבינים? אז זהו, אם אתם רוצים לשפר את האיכות חיים שלכם, וואלה, אני מאוד ממליץ לכם, אחלה, אחלה של מוצר, אחי. המוצר הכי טוב בעולם, אחי, אין על, איך אומרים, אינג'נירין? מכונאות גרמנית זה המכונאות הכי טובה שקיימת, אחי. הצלחת לדבר רצוף מלא, יחסית לי עם בציל כמוך? סתם תפה, אחי, לא שידרתי חודש, חכה, אני אשדר עוד שעתיים, אחי, אני אתחיל לקבל התקפי עצבים, רעידות, אחי, למלמל, אחי. חכה, לא שידרתי חודש, אחי, זה היה לי בריא לגוף בסופו של דבר, אחי. נראה לי קיבלתי איזה שנה לחיים, אחי, בגלל זה. ואז זה מגיע למעלות, ואז יוצא לך עשן גם. אני אומר לכם, זה פי 1,000 יותר טעים, אני לא יכול לעשן כבר, כאילו, זה מרגיש לי שרוף. אתה תואם את הפרח, אחי, אתה תואם את החומר, אחי, זה טעים לי, אחי. הגרמנים טובים בהכל, אחי, תתרגל, כן, לגמרי. יש עכשיו מוצר חדש שנקרא מייטי פלוס, אחי, שאני רוצה לקנות אותו. אמרתי לכם, אני פנאטיק של המוצרים שלהם, כמו שיש סטורזן ביקל קוראים להם, כמו שיש פנאטים של מוצרים של אפל, אני פנאט של המוצרים שלהם, אחי, באמת. You must be older than 18 years old. אגב, שוב, כל מה שאני אומר, אם אתם מתחת לגיל 18, כל זה, אל תקשיבו, אל תיקחו את מה שאני אומר לתשומת לבכם, זה לא רלוונטי לכם, אל תעשו את הדברים האלה עד שאתם תגיעו לגיל מתאים, אחי. קיצר, באמת יש להם מוצרים מטורפים, אחי. זה גם נראה כזה מזמין, אחי. מוטי הביא לי את זה ולא באמת הבנתי כמה זה מטורף, ואז ניקיתי את זה ואז הבנתי כמה זה מטורף, אחי. וואלה, אבל זה תחביב יקר, צ'אט. זה תחביב מאוד יקר. קיצר, יאללה, נפסיק לדבר על סמים, אחי, שאני לא אקבל גם בן מפה, אחי. אחי, אני לא מאמין שקיבלתי בן מהטיקטוק, כי חשבו שאני סוחר בסמים, אחי. איזה זנים אתה מהשנח?
רק דברים טובים אחי. חלס אחי, מה אתה מדבר איתי על זה? 50% ממי שצופה בי בן 13 אחי. זה וייפ, זה וייפ, וייפ טעים בטעם אבטיח, סרטן בטעם אבטיח, עוד שנה אני הולך למות מזה. 21 פלוס, תכלס, אם, אני, כאילו, אני דיברתי על עישון בכללי, עישון בכללי אני מציע רק 18 פלוס, אבל עישון קנאביס אני מציע 21 פלוס. באוברוואץ' 2 יזיין, את האמת שאני רוצה צ'אט, יש אוברוואץ' 2, יש גראונדד, יצא גראונדד, המשחק המלא, יש לי גיטר הירו, לא יודע, צ'אט יש מלא דברים לעשות, אני לא יודע, אני לא החלטי. סתם, מה זה לא החלטי? אתם רוצים לנסה ריאקשנים? נראה פשוט דברים מעניינים אחי, נראה מה איש המדיה שלח לי בדיסקורד, נעשה ריאקשן עם איזה שעה כזה ואז נעבור למשחקים. כן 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 כן, אגב תודה רבה ביטביסט על הפריים המלך חודש שביעי המלך סוף סוף סטרים מערכת זה פיצוצים אחי, סורי שקיללתי אותך ותודה רבה איט דאבלו על השלוש חודש סבי המלך, אני אוהב אותך, אני אוהב אותך גם. לא יודע, צ'אט, כאילו, אני מרגיש שמי שבאמת נעלב מזה שאני מקלל אותו הוא פשוט, לא יודע, עלובים, אחי, כאילו, כנראה החיים שלכם הם באמת טוטים, אחי, ושום דבר רציני או אמיתי לא קרה בחיים שלכם, ואתם פתיתי שלג שבריריים, אחי, שכל דבר קטן מעליב אתכם, אחי, ואין לי מה להגיד לכם, לכו תזדיינו, אחי, כאילו, אני לא יכול לדאוג לכל איזה אחד שנעלב לי בצ'אט, אחי. אחי, אני כזה דפוק, אני שוב הסתכלתי על הצ'אט של צ'ילופ, שהוא מת, אגב, אחו שרמוטה. טוב, הוא לא, הוא גם לא צריך להיות כל כך פאקינג פעיל אחי, זה צ'אט של פאקינג מוזיקה, וחשבתי שזה אתם אחי, אין לי כוח לעצמי גם כי זה הנייט, צ'אט יש לי בכלל נייטבוט? אין לי נייטבוט נכון? וואי נשמע איזה ישן זה נייטבוט. טוב רגע, איפה הצ'אט? איפה המוזיקה בכלל? אחי הליטרלי הרגע הייתי על זה. סיפור בית משפט. טוב, סיפור בית משפט, סיפור בית משפט. קיצר, מי שלא יודע, לפני שנה כמעט אני עשיתי תאונה עם נהג מטרופולין, הוא נכנס בי באחורה של הרכב, הוא אשם ב-200%, 300%, כאילו אין סיכוי שהוא לא אשם אחי, הוא פגע לי בדלת האחורית, אין לי דרך להיכנס בו בכלל. כבר סיפרתי את הסיפור המלא לפני, אם אתם רוצים שמישהו ישלח לינק וספר לכם את הסיפור. קיצר, הרבה זמן עבר, קיבלתי הזמנה לבית משפט בקריית גת, עוד ביולי, לא, עוד באוגוסט, הייתי אמור ללכת לשם, ואז דחו לי את זה ל-28 לתשיעי בתל אביב, שאגב חשבתי שזה יהיה לי הרבה יותר טוב כי זה קרוב לי יותר לראשון, ואגב זה הרבה, זה לא היה לי טוב בכלל אחי, כי לקח לי איזה שעה וחצי לנסוע לשם, זה היה 10:30 בבוקר ביום של, לדעתי של ערב, לא של ערב כיפור, יום לפני אחי, שכולם באטרף אחי, לפני החגים אחי, שבה זה הנסיעה הכי גרועה שהייתה לי בחיים, עברתי בכל השכונות הערביות ביפו אחי. אחי, אני לא מפסיק לראות פה קוף אחי, נשמע זה שימפנזה אחי. קיצר, אחרי שעה וחצי הגעתי עם סבא שלי, כמובן באתי עם סבא שלי כי הרכב גם רשום על שמו מה באתי להגיד? קיצר, הגענו לשם, לא מצאנו איפה נכנסים בכלל כי הבית משפט הזה מזעזע, הוא עובר שיפוצים אחי, לא ידענו בכלל איפה להיכנס. קיצר, אנחנו מגיעים, אנחנו בטוחים שאנחנו מאחרים, קשרה לנו, אמר לנו תמהרו, תמהרו. קיצר, אנחנו מחכים שם חצי שעה, סבבה, עורכת דין באה איתי, מדברת איתי, עוברת איתי על הכל, על כל הסיפור אחי, כאילו זה פרק בבטר קול סול. סבבה, אנחנו מחכים חצי שעה, נכנסים, מולנו עומדת העורך דינית של הנהג הערבי של מטרופולין, לבדה, שאגב, אני לא צוחק איתכם, היא אחת לאחד גם מדברת, גם נראית כמו קים וקסלר, היא פשוט קים וקסלר, בוטלג ישראלי, באמא שלי אחד לאחד אחי. כאילו קצת התאהבתי, צ'אט, אני לא אשקר. קצת התאהבתי. ואז הזכרתי שעורכת דין, וכל העורכי דין פאקינג מחו את הנשמה שלהם לשטן אחי, והם בני שרמוטות, כולם צ'אט. גם שלי כולם, כולם, כל העורכי דין במיוחד בישראל בני שרמוטות, צ'אט, שתדעו את זה. סבבה, קיצר, אנחנו מגיעים, יושבים, יש שם את השופט שהוא נראה כזה עייף, לא יודע. גם הם, אני לא יודע, אני מרגיש שכאילו בית משפט בארץ זה לא כמו בחול, בחול כאילו באמת שומרים על הכבוד כזה, הם לפעמים עושים סחבק כזה, צחוקים כזה, לא הבנתי מה הקשר. קיסר, אנחנו מחכים חצי שעה, שעה, מה מסתבר? הבן שרמוטה הזה בכלל לא קם אחי, הוא לא הגיע לבית משפט בכלל אחי, ואז צריך פאקינג לדחות את המשפט עוד פעם בגלל הבן שרמוטה הזה אחי, כי הוא טוען שהוא לא קיבל הזמנה, הוא לא קם, נערף. כאילו, לנו רק אמרו שאם אנחנו לא נגיע אז אנחנו נצא אשמים. למה שהוא לא מגיע אז הוא לא יוצא אוטומטית אשם? למה צריך לדחות את המשפט ולא אוטומטית שהוא יצא אשם אחי? קיצר, באותו רגע אחי, העורך הדין שלו התחילה לזיין את המוח אחי. אני לא זוכר מה רציתי להגיד בכלל. סבא שלי אגב חולה נפש, חולה נפש סבא שלי.
משום מקום אומר, סליחה סליחה אדוני השופט, תחיל לצעוק כזה בבית משפט סבא שלי בן אדם של פעם, סליחה סליחה אדוני השופט, אני לא יודע, יש לו, סבא שלי יש לו תיאוריות במוח, סיפורים של עצמו, הוא חושב, הוא מאמין שהעולם עובד איך שהוא מאמין. הוא אומר, זה נהג ערבי! פיתרו אותו ממטרופולין, זה למה לא הגיע, בבית משפט הבן אדם אומר נהג ערבי, גם לא, כאילו אתם יודעים, הוא לא תיאר אותו ערבי כדי לתאר אותו, הוא אמר ערבי בקטע גזעני אחי, איזה בן אדם אומר בבית משפט מול שופט נהג ערבי אחי, אמרתי לו סבא, בסוף יאשימו אותנו. קיצר, אני נמרוד, מסתכל עלינו, עלינו כזה באכזבה, חשב שאנחנו שתיים. חברים, חברים בקקקי אחי, נאונאצים ישראלים אחי. 24 שעות לפיצוי. איזה 24 שעות, יא בן שמותה, תגיד תודה שאני משדר שעתיים בכלל. סתם, סתם. אחי, אני מדריף פריימים כמו איזה בן זונה, אחי, אני ליטרלי, אחי, אני שידרתי לרגע, כאילו בדרך כלל אני משדר על 6,000 פריימים ביטרייט, עכשיו שידרתי לרגע על 80 ביטרייט, אחי, כאילו גם, אחי, גם באפריקה. אני שמח שאתה בסדר, יא גבר. קיצר, מה באתי להגיד? קיצר, הוא התחיל לזיין את המוח השופט, אמר יאללה, נדחה את זה, אמר יאללה, נשים את זה גם בקריית גת, כי תכלס זה כאילו קריית גת זה כזה 40 דקות, אבל כאילו מצד אחד זה יותר רחוק במרחק, אבל זה יותר קל לנסוע לשם, זה נסיעה הרבה יותר קצרה מאשר לנסוע באמצע תל אביב אחי בין כל הפקקים. אני לא מבין אנשים שחיים בתל אביב, אני חושב שמי שאוהב את תל אביב זה אנשים שרק חיים בתוך תל אביב, הם לא יוצאים בתל אביב, כאילו הם חיים בבואק, הם כאילו רק בתוך תל אביב, ואז הם לא מבינים כמה חרה שם, אתם מבינים? אני לא יכול לסבול את העיר הזאת, באמת שהדבר הכי שנוא עליי זה לנסוע באוטו בתל אביב אחי. קיצר, אז כאילו הרגשתי כזה מטומטם, אמרתי מה, כאילו מה, פשוט הגענו ו... ומה, כאילו מה, פשוט הגענו וזהו, כאילו פשוט דחו את זה ועל הזין, כאילו פשוט סתם בזבזנו את כל היום. אז הוא אמר, אתם יודעים מה הוא אמר? 600 שקל לך, 600 שקל לסבא שלך, יאללה יום טוב. ואז לא התלוננתי, אמרתי בסדר, כאילו אולי בזבזתי איזה שעתיים שלוש, אבל לפחות קיבלתי 600 שקל. גם אני גם סבא שלי, כל אחד מאיתנו. סתם ככה אחי, השופט יכול לשפוט שכאילו, כאילו על זה שהתבזבז לך הזמן ביום, אז נותנים לכם כסף אחי. אז איזי מני, אבל מצד שני אחי, כוס של ההומו אחי. וואי אחי, למה אתם לא יכולים לומר לי שהשיער שלי נראה מזעזע? למה הסתפרתי? חכו, חכו, אני פאקי נראה מטורף עכשיו, חכו. בום! זה עדיין נראה מזעזע. סבא שלך מייצג אותך? לא, סבא שלי, האוטו רשום על השם שלו והוא גם קשור לביטוח, זה איזה סיפור אחי, אז בגלל זה זה ככה, אתה מבין? אבל לא באמת, כאילו, אחי, זה היה כזה מצחיק, גם תחשבו שהעורך, גם שאנחנו הגענו, אז העורך הדין כאילו שואלת אותי מי זה, כאילו, מצביע על אנשים רנדומליים, גם אחי, אני לא זוכר מי זה, זה היה לפני איזה שנה, כאילו, סתם הצבעתי על איזה מישהו רנדומלי, כשהיה נראה, לא בקטע להליף, כן, אני נראה רבי אחוש עמות הנאה כזה, אמרתי, יאללה, זה הוא. בסוף מה מסתבר? זה סמנכ"ל אחי, מולטי מיליונר אחי, בכלל באיזה תביעה אחרת, משפט אחר, זה בכלל לא הוא. אני גם מצביע עליו, אני אומר, זה הוא, וזה בכלל לא הוא, אחי. אז קיצר, בכלל סבא שלי גם צועק אחי, כאילו מדברת איתי על אסטרטגיות, אתם יודעים, אנחנו צריכים לשמור את זה לעצמנו, לדבר בשקט, סבא שלי צורח, הוא מייצומצם, כאילו מתחיל לקלל אותו, מתחיל לדבר, כאילו, אני לא יכול לתאר לכם כמה סבא שלי חולה נפש. תדעו שבאמת פעם רציתי לעשות דמות בארפי, שהארפי רק התחיל, רציתי לשחק ארפי ורציתי לעשות דמות שזה, רציתי לעשות רוסי משוגע, שדוגרי זה פשוט מבוסס על סבא שלי, שסבא שלי זה הבן אדם הכי חולה נפש שתקורי בחיים שלכם. לסבא שלי שאת אמרתי לכם במקרר שלו, יש לו פאקינג, יש לו פאקינג מגנט של סטלין אחי, תמונה של סטלין שאת, אתם יודעים מי זה סטלין אחי? אתה רוסי? לא, אני חצי ליטאי, חצי בלרוסי. כאילו זה הכל אותו חרה אחי, זה רוסיה לבנה, אתה מבין? סבא שלי יש תמונה של סטלין במגנט במקרר אחי, ומי שלא יודע מי זה סטלין, יאללה אולי עדיף לכם לא לדעת מי זה סטלין. לא, אבל הוא לא יודע, אני מרגיש שהגיל שינה אותו. פעם סבא שלי היה חולה נפש אמיתי אחי, אמרתי לכם, סיפרתי לכם את הסיפור שהוא קשר ילד לעץ? סיפרתי לכם את הסיפור שהוא קשר, אני חצי ליטאי, אז תבין, צ'ט, המחלות נפש שלי לא באים מהצד הבלרוסי שלי, הבלרוסים בדרך כלל רגועים, הליטאים תמיד צורכים, חולי נפש, תמיד כל ארוחת חג אנחנו צורכים. לא סיפרתי לכם את הסיפור שהוא קשר ילד לעץ? לא, סיפרתי את הסיפור שהוא קשר ילד לעץ. אתם רוצים שאני אספר את הסיפור שהוא קשר ילד לעץ? סיפרתי, כל דבר שאני אגיד זה אתם תגידו שסיפרתי, צ'ט, סיפרתי לכם את הסיפור שחתכתי את השחקים שלי בלייבסטרים? שלחתי לך קונטקט בדיסקורד, סבבה, מי שרוצה לי... פאקינג התקף, רוצה, למה אני תמיד אומר צ'ה במקום צ'ה? מי שרוצה להיות איש מדיה, שלחו לי בדיסקורד, שלחו כמה דברים מעניינים ואז אני
יאשר אתכם להיות אנשי מדיה. סיפרתי את זה כבר, תתחיל לשחק? אני אתחיל לשחק, הנה, אני משחק. ימין, שמאל, ימין, שמאל, הנה אני עושה סיבוב. הנה אני משחק, אחי. איזה גיימפליי כיף. יובן, שרמו את הכוס של האמא שלך, אחי. פעם אחרונה שאתה אומר לי מה לעשות, אחי, בחיים המלולים שלך. תודה רבה, יובל שמונה. אגב, שאת, אתם שומעים גם על הנשימות שלי? אני מרגיש שאני כבר לא כזה חולה אסתמה. תדעו, באמת, אני כבר שלושה שבועות כמעט, שבועיים נראה לי לא מעשן. אני באמת מרגיש שהריאות שלי עם מתנקות, אחו, שרמו את האחי. אני באמת מרגיש שכאילו כבר נהיה לי איזה ריאה שלישית. כי אין מה לעשות, שאת, כאילו, אולי קנאביס, צריכת קנאביס לא הרגה אף אחד אף פעם, אבל אישון זה לא בריא, כאילו, לכל דבר, אתם מבינים? תודה רבה אליי גרואר על פריים חודש רביעי המלך. אין לייב 24 שעות. יש לייב, יש לייב. בוא נתחיל עם זה, יש לייב אחי, זה כבר הפתעה אחי. אגב, אם בא לכם לדעת כל מיני דברים, עדכונים שדיברתי על לפני, תסתכלו לפני, אין לי כוח לדבר על זה שוב. מי המאץ' שלך באוברוואץ'? וואלה, אני לא משחק אחי. עד ששיחקתי זה הגנג'י, אנזו ודיבה נראה לי. לא, לא, אני לא מספר את הסיפור של העץ, עוד מעט אני אספר את הסיפור של העץ, אני מרגיש שכבר סיפרתי אותו ואתם סתם רוצים שאני אספר אותו שוב. אני מאוד מטופ גיק, בן 40, נשוי, פלוס 2. זה באמת עכשיו לייב מוקדם, אחי. למה לייב כל כך מוקדם? אחי, אם אני משדר כבר שעה ורבע, אחי, התחלתי לשדור בשלוש וחצי, תאמין שזה באמת נס. אתה פאקינג נראה כמו צוקו? מה, אחי, איך אני נראה כמו צוקו, יא בן שרמוטה, יש לי פאקינג זקן, אחי, יש לי שתי עיניים. יש אנשים שכאילו, לא יודע, שולחים לי סרטונים או תמונות של אנשים שבכלל לא דומים לי, אומרים לי, וואי מור, זה בול אתה. אחי, אנשים פאקינג עיוורים, לכו תעשו בדיקת עיניים. טוב, בוא נראה מה שלחתם לי. אחי, זה מה שאתם שולחים לי. שלוש בלילה ואני חושב לי, תגידו, חשבתם פעם על זה שתמיד ביצה אחת כבדה יותר מאחרת? מה הקטע של זה? למה תמיד תהיה אחת למטה יותר? גרביטציה תפוקה. זה לא בגלל ש... חשבו כזה, אני יודע, אני משחק אותך חכמולוג, הוא חושב שאני לא יודע שהוא יודע. אבל זה לא בגלל שכאילו, אחי, גוף האדם זה לא שווה שווה, אחי, ציץ ימין לא שווה לציץ שמאל. ביצה ימין לא שווה לביצה שמאל, אחי, הגוף לא סימטרי. זה לא פשוט הגוף שומר אותן למטה כדי שיתקררו. זו הזיבה שבחורף הן עולות ובקיץ יורדות. לפעמים אחת יותר חמה מהשנייה, אז הגוף מוריד אותה להתקרר יותר מהשנייה, what the fuck, אחי, אני מרגיש כאילו יש לי פרופסוריזם בפאקינג ביצים, אחי. אבל תדעו באמת, כאילו, אל תרגישו מוזר אם אתם לפעמים מרגישים שהפרצוף שלכם מעוות או משהו, כאילו, שום חלק בגוף שלכם לא סימטרי. כאילו, יש כאלה שדומים, אבל רגל ימין, רגל שמאל, כאילו, כל אוזן שמאל, אוזן ימין, עין ימין, עין שמאל. שערה ביצה ימין, שערה ביצה שמאל, כאילו הכל שונה כזה, אתם מבינים? אם זה לא היה שונה, היינו נראים מוזרים, אחו שרמוטה. Symmetrical face 100%. אחי, זה נראים כמו יצורים כאלה, אחי. כאילו, הם בני אדם עוד 300 שנה אחי באבולוציה. וואדה אחי זה. זה נראה כמו שחקן במי אחי. איזו ריאנה? איזו ריאנה גבר? תגידו מה קורה עם ריאנה? היא כזה מתה מעולם, לא? וואי, אני לא יודע אם ראיתם, אבל קניה ווסט, תקשיבו, נשבע שאני לא יודע איך לאכול את זה. אני לא יודע אם ראיתם, אבל קניה ווסט פרסם באינסטגרם סטורי, הוא ראה את הוא ראה בטר קול סול, ואתם יודעים, כאילו יש שם את קים וקסלר ואת סול וקים קרדשיאן, ואז הוא רשם כזה, Don't worry, סול, משהו, I understand you, my man, I lost my Kim too. אחי, זה היה כאלה, לא יודעת איך להגיב לזה, אחי. מי אתם מעדיפים, קים קרדשיאן או קים וקסלר, אחי? I feel you soul, כן, משהו כזה, I lost my Kim too. כזה, הם התגרשו, הם התגרשו? אני לא יודע אם הם התגרשו. וואי, אחי, מה זה הפאקינג מוזיקה המטורפת הזאת, אחי? שאת, הייתם רוצים שנעשה גיטריו? וואי, אחי, נשמע, אתם לא מבינים איזה מטורף זה התוכן זה יהיה הגיטריו. כי לא ניגנתי מלא זמן, בדוק אני אהיה גרוע, ובטח גם המשחק החדש קשה, אבל לא נורא, אנחנו נלמד לאט לאט. נשמע שהייתי מטורף אז בתקופה. אבל בטח זה פי אלף יותר קשה אחי, כי זה כזה נהיה המשחק של הקהילה.
הרי אני אגיד לכם מה קטע עם גיטר הירו, פעם זה היה משחק מטורף, זה היה מלא שירי רוק, ואז כאילו הם התחילו להוציא משחקים מסכים כאלה, כל מיני, הם ניסו להיות מודרניים כאלה, להוציא שירי פופ, כאילו יש שירים שפשוט לא מתאימים עם גיטר הירו, גם הקהל יד של גיטר הירו זה רוקיסטים, גיטריסטים, מטליסטים כאלה, מסריחים כאלה, זה לא בני 14 ששרים שירים של קטי פרי כאלה, אתם מבינים? אחי, זה הדילייד הזה, זה ה... הוא יוצר ביטים ישראלים, נכון? Fix this part of the Naruto trailer? שמעתי בשנייה הראשונה והבנתי. נשמע, כל הילדות שלי שאת זה היה לראות AMVs אחי של נארוטו. ראיתם שהם מוצאים את הרימייק? תראה לי כל גיל 12 זה מה שהייתי עושה אחי. רואי פייטים מסריחים כאלה אחי, מוזיקת רוק ברקע אחי. עד היום זה קורה לדעתי, לא עד היום יש כזה אמביס כאלה. פעם הייתי חולה על זה. סנאקס 25 של סנאקס 25 של סנאקס 25 שלי. בן 13 שדה תחנה דלק. שט, תהיו אנשי מדיה, אני אומר לכם, זה יהיה אחלה אחי, אלי אשכר. תוכן טוב. איך מגיע נער בן... בן 13, זה לא מיסטייפ, נכון? זה באמת בן 13. מה הולך לבנים, בנות ודפקטיב סטופאי, והיום בפרק המיוחד של השעשורון של הרשקוב נעשה מין שאלון מיוחד לצופים שלנו בבית. מצביע לבן אדם שמגרבץ 24 שביעית. אז במקום להמשיך לחפור, בואו נתחיל איתי שאלון. בום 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 בום. שאלה מספר אחת, איך זה מרגיש לקום בבוקר בידיעה שיש לך 70 וירוסים בגוף? חרבנה, כי אתה רק רוצה לחזור להסתרים לילדי מבחנה קריצ'רים כאלה, או ברור שזה מרגיש מצוין, כי אתה לא רוצה להסתרים לבני 12 ילדי נזלת שילכו לצד של פורסי וישאלו אותו איך אתה? נזלת, אחי, מה זה? בוא אתה מזדיין בתחת הזה. מה זה התגובה? הפאקינג תרומה ארוכה הזאת, אחי, אני צריך לעשות את זה. בום בום בום. תודה רבה על התרומה, B9HUI, על 200 ביטס, מערכת זה בסוסים, תודה רבה גם, מה איתך הפוט הזה, המלך, איך התגעגעתי? אקסובייט, נשבע, אחי, כל הצופים ה... איך מגיע נער בן 13 למצב הזה? חמוש בגרזן הוא נכנס הבוקר לחנות הנוחות הזאת באשקלון. פאקינג נודל אחי. מכה בעוצמה בדלפק, מאיים ודורש את הכסף. מההתחלה חשבתי שזה בן אדם פשוט צוחק, סתם מתלבש. ואחרי שהוא נתן מכה עם הגרזן על הדלפק, אז ברגע הזה הבנתי ש... באמת קורה משהו אמיתי ורציני. הם יודעים, כולם, כל העובדים, ברגע שבן אדם בא לבצע שוד כלשהו, יש להם הוראה מפורשת. לא, אני מרגיש שבאמת צריך להוציא איזה חוק, כאילו, אני לא יודע, אני חושב שזה רעיון טוב אם יוציאו איזה חוק שמותר לכל קופאי להיות עם כלי נשק, לא, אבל אז, לא יודע, איך זה יפעל עם החוקים, נגיד אם הוא, זה לא כמו אמריקה, אתם מבינים? כאילו, נגיד, באמת, תדעו, אם מישהו בא אליי הביתה, ואני הורג אותו, בסוף יאשימו אותי, אתם מבינים? כאילו, על זה שהוא פרץ אליי. איך זה פועל עם החוקים, כאילו? אם נגיד מוצאים חוק שמותר כלי נשק, כאילו, ל... הרי איך זה פועל עם מאבטחים, נגיד? נגיד כלי נשק שמותר ל... לא, אבל צריך רישיון לזה, אתם מבינים? אחר כך זה... לא חשוב, זה רעיון מטומטם. זה קרה הבוקר קצת לפני השעה 7, יוד, חיילת משוחררת בת 21, עובדת כאן בתחנת הדלק 7 באש... אם מישהו עושה את זה בארצות הברית הוא מקבל כדור באמת. כן, יש סרטון כזה של מישהו זקן כזה? Old Store Owner, Schutz Robbers. זה זה? כן, זה זה? כן, זה זה, תראו, אז נשמע זה אגדי, אחי. ככה זה בארצות הברית אחי. הייתה בארץ אתה גונב אחי, אתה בורח, כאילו אומרים לך נו נו נו, אתה הולך הביתה אחי. אני הייתי גונב בורקסים, בורקסי פיצה אחי בגיל 13 אחי. The tables on a would-be robber. Store owner Craig Cope was red counter. Cope whipped out his hidden shotgun and blasted the suspect. גם כאילו אני אגיד לכם מה, גם האלה ששודדים הם לא תמיד, הם לא רוצים לרצוח, הם רוצים כאילו לצאת עם כמה שפחות כאילו מקרים כאלה, אתם מבינים? כי אם יתפסו אותם, לפחות שיאשימו אותם על שוט ולא רצח, כי יש הבדל גדול בין... פאקינג בן 80, אחי! לא יודע, כאילו, אחי, יש לכם BMW שחור... נראה לכם זה של אבא שלו? למה שתרצה לשתות פאקינג קיוסק אחי, כמה כסף גם כבר יהיה בקופה?
או שנראה לכם זה סתם איזה ילד בן 16 ששם במזל $500 בקריפטו ואז איכשהו קיבל מלא כסף ואז הוא בתוך הוא נהיה מיליונר ואין לו באמת מושג, באמת יש מלא כאלה בני 15-16, לא שזה דבר רע, כן? שכאילו הם לא באמת, אין להם מושג באמת בשוק הקריפטו ובאיך לסחור, הם פשוט היו מזליסטים איזה פעם אחת או פעמיים ופתאום נהיה להם מלא כסף, אז הם בטוחים שהם יהיו מיליונרים כל החיים ואז לאט לאט נגמר להם הכסף והם מבינים שאין להם יותר את המזל הזה ואין להם איזה ידע בזה. תדעו שמלא מקרים כאלה קורים, אחי, כל מיני כאלה בטוחים, הם הולכים להיות אילן מסק, אחי, מפרסמים כזה בטיק טוק, תראו כמה שטרות הסקתי מהקריפטו שלי, אחי. ואז עוד שנתיים, אחי, אין להם כלום, אחי, יש מלא כאלה. איפה הגקוזי? מה זה גקוזי? אני לא יודע, תדבר עברית, אחי, ואז אולי אני פאקינג יוכל לענות לך. תודה רבה, ראוד, יש ראוד על... שלוש חודש המלך... שאת, אני מרגיש שאני... נכון, אתם שומעים את זה בנשימות שלי, אני נושם, אחי. תודה רבה, דיר 444 ל-4 חודש, חבר מועדון, ימלך. אתה יכול להביא לי מוד בבקשה? אין לך מוד? למה אין לך מוד אצלי, שפוקצי? אין לך מוד, אין לך VIP? למה אין לך מוד אצלי, שפוקצי? זה משתמש חדש? מה איתך, התגרגעתי? מה איתך, ינקל, ימלך, גם אני התגרגעתי. שט, איך הסטרים עבר עד עכשיו? סבבה, התגרגעתם, סבבה, חרה, אתה כבר לא מי שהיית פעם, תם זמנך, מה דעתכם? נו, דעה בשלוש מילים. Marnie tells us Cope suffered a heart attack as the result of the traumatic series of events. תמיד כשאני חוזר אחרי הרבה זמן, אני תמיד חושב שאני לא יודע איך לעשות את זה. As for the suspects, the Riverside County Sheriff's Department says all four of them showed up at a hospital. Three of them were... תדעו, כל פעם, פעם בכמה חודשים, תמיד יש לי איזה קטע לראות מלא... היא מספיקה להגיש קפה ללקוח הזה, וממש במקביל, נכנס הנער לבוש שחורים וחמוש בגרזן, הלקוח עוזב את הקפה ונמלט בזה. לא יודע, אבל נראה לכם שהוא באמת היה תוקף עם הגרזן מישהו? לא נראה לי הוא היה מוכן מסוגל לעשות את זה. אז הנער הצעיר מכה בגרזן, דורש את הכסף, ונכנס לקחת אותו. מאוד נלחצתי, כמה דקות אפילו לא זזתי, היה ממש שוק. כזה פחד. הנער החמוש גם פה, בוא, נרשמת לעבודה של קופה, היא לא של מאבטח בעזה, אחי. נכנס עד שנמלט עם השלל, 2,000 שקלים במזומן, וכמה קופסאות סיגריות. אז זהו, לפרוש. אנחנו נתקלים בקטינים שמבצעים עבירות לא פשוטות, והגיל של הקטינים... אנחי, זה כל המושפעים האלה, אחי, מה אינטרנט עושה לכל הילדים האלה? כל האלה חושבים שהם חלק מהקסט של בני אור, אחי. אבל אז החיים האמיתיים מגיעים, ואז בום כפה, ואז בום אתה קולש את בית המעצר, ואז בום הלך החיים, אחי. ואז בום אתה מפיל את הסבון, ואז בום אתה מקבל זין עמוק בתחת. זה החיים, אחי. זיהה אחד השוטרים את החשוד, וזה החל מאיים עם הגרזן על השוטר ומנסה אותו. אחי, נשמע זרפי! אחי, זרפי, פרטיזן רונן, יא בני שרמוטות! תראו מה פאקינג עשיתם! החשוד המשיך בבריחה, סגירה של האזור כולו הובילה בסופו של יום למעשה... חושב שהוא יגיע, אחי, דבר עם המשטרה, כן, תנו לי 5 דקות, אני אבוא עם... חושב שיהיה מרדף, אחי! ותפיסה של הגרזן. כנראה שהוא לא רצה לפגוע בי, כן? הוא רק רצה כסף לקחת, אז יכול להיות שיש לו פשוט מצב... בסדר, זה ברור, כאילו, אף... כאילו, בואו, אף שודד, אלא אם כן הוא חולה נפש, כן, ורוצה לרצוח, אף שודד לא בא לשדוד חנות כדי לפגוע במישהו. בא לשדוד את החנות בשביל לשדוד אותה. נותן לו זכות לעשות דבר כזה, אבל... נא לו לכתוב ולא לגעת? מה לכתוב? מה יש פה לכתוב? מה יש פה לכתוב? את הגדר? אחי, אין פה פאקינג צמחים, אחי, זה הכל חול. אפשר לנסות לבדוק מה קורה לו שם. בשל גילו הצעיר, בית משפט השלום באשקלון העריך את מעצרו ביממה אחת. נו, מה יעשו? ישלחו אותו הביתה, אחי. שבהלכה ינסו החוקרים לחלץ מהנער תשובות מדוע ילד בגילו מצטייד בכלי רצח. ישתת, תתמתח. רגע, אחי, היה לי מלא זמן להתמתח. צ'אט, אני התחלתי להרים משקולות, אני מרים משקולות. אתם גאים בי. צ'אט, אתם רוצים לעשות ריאקשן? אחי, איפה היית? עליי מעכשיו עד סוף סוכות בתור סליחה. וואלה, כן, זה התכנון, אחי. אני גם, בלי קשר, אם לא הייתם פה עד עכשיו, אני עכשיו עד אמצע דצמבר הולך לעלות כל יום קליפ גם לטיקטוק, גם ליוטיוב שורטס. וגם לעלות לסטרימים, אז אם בא לכם וואלה להיות חלק מהחוויה, אז בכיף. כל הצ'אט שלך ילדי אימא מסריחים. בסדר, אחי. וואלה, אני מרגיש רע בשביל החיים שלך. אני מרגיש רע בשבילך, אחי, שזה החיים שלך, אחי. זה מה שאתה עושה בחיים שלך, אחי. כדי להגשים את עצמך, אחי. אני מבין שהחיים שלך בזבל, אחי, ואף אחד לא אוהב אותך, לא ההורים שלך, לא החברים שלך, אחי, כבר המורים ויתרו עליך, היועצת ויתרה עליך, פאקינג סבא וסבתא שלך כבר לא סומכים עליך יותר, ולא מאמינים בך בשום דבר, אחי. אני מבין שאתה
מבואס, ואתה מדוכא, והחיים קשים אחי, ואתה כבר לא יודע מה לעשות, ואתה מוציא את האמוציות האלה בצ'אט כדי לנסות להוריד אחרים אחרי, אפילו שאתה דוגרי, אתה דוגרי, כאילו אני יודע שרוב הצ'אט שלי, כאילו הרבה מהצ'אט שלי הם בזבוזי זרע, אבל אתה יודע שאתה בזבוזי זרע פי אלף יותר גדול ממך, וזה עוד יותר עצוב אחי, אבל הכל טוב אחי, אני אוהב אותך, ואני מאמין שאתה תהיה בסדר אחי, והתקופה הזאת תעבור אחי, ואולי יום אחד אתה לא תהיה מיץ של פח אשפה, בזבוז של חמצן אחי, שיהיה לך יום מקסים אחי. לא הצופים שלך ילדי סנטרים או אימא אחי, אם כבר נשמע שהממוצע גילאים שלי זה הממוצע גילאים הכי גדול של כל יוצר תוכן בארץ אחי, בין אם זה בטיקטוק, בין אם זה בטוויץ', בין אם זה ביוטיוב, בחתיכת גוש של חרבון, מיץ של פח אשפה, תינופת אנושית. אחי, פאקינג נשרף לי המוח. אני בודח כמה לינקים שאתם שולחים לי. מיסטר ביסט רווילד את הביליונר? מה? זה the billionaire once paid him 250 אלף דולר to say hi to his kid in a one minute video? I really wanted me to say... מתי אני? Hi. I'm not gonna go in depth, but someone wanted me to say something to... Like a video hi or go pull up? Like video hi to kid, and so... Like I was just like... אחי, אנחנו כמעט נראים אותו דבר, מתי אני? Like no... הנה, deadly stocks, מענה על הכפר עליך, תעשה ילד, הוא יגיע לגיל 6, הוא ממש ירצה לצפות, ואז... נעשה גם ככה, אחי. נעשה לך 10 סרטוני מזל טוב גם בשביל 250 אלף שקל. דולר, סליחה, לא שקל. פאקינג סטונקס, אחי. מעניין אותי באמת ממה מרוויחים את הכסף, כאילו, צ'אט, מהמוצרים, מהביסט בורגרס. כאילו, הוא באמת מוציא מיליונים של דולרים אחי על הסרטונים שלו. לא יודע, אבל כאילו מצד אחד אני אוהב את הסרטונים האלה כי אני, כאילו זה תוכן טוב אחי, זה מטורף, זה תוכן מטורף, אתם לא יכולים להגיד שלא, אבל מצד שני אני מרגיש שזה כאילו, לא יודע, כאילו מרגיל, לא יודע אם את הדור הזה או את הילדים, אבל אנשים שצופים בזה כאילו, לא יודע, אחי, אני מרגיש שכל התוכן זה נטו על כסף כזה, הכל על כסף, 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 כאילו. מרגיש שזה פותח את העיניים של האנשים וילדים חושבים עכשיו שגם הם יהיו מיליונרים, הם יהיו יוטיוברים, כאילו, זה כזה, מראה כזה צד של עולם שהוא לא אמיתי כזה, כאילו זה לא ריאליסטי, העולם הרבה יותר קשוח, ואז אנשים מקבלים את הקפה של החיים, ואחרי סרטונים כאלה הם עוד יותר מקבלים קפה גדולה. כאילו, לא יודע, מישהו עוד חושב ככה שכל ה... כאילו, אני אוהב את דידקשן נגיד, אבל כל הסרטוני כסף האלה, כאילו, זה לא יותר מדי כזה... תאווה? זה לא תאווה יותר מדי? כאילו, רק להיות על כסף, לעשות תוכן על כסף. כסף, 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 אחי. כאילו, אני מרגיש שכאילו, בזמן האחרון גם זה נהיה רוב התוכן, כאילו. גריד. כן, תאווה. תאווה זה גריד, נכון? אסון באצטדיון הכדורגל, 125 הרוגים באינדונזיה במהומות על הדשא? אחי, מה כבר יכול לקרות במשחק כדורסל? טוב, זה אינדונזיה, אחי. הצד הזה של העולם הם פסיכים, אחי, הם פסיכים. מסתיים משחק בליגת הכדורגל הבחירה של אינדונזיה. אז אמרתי להגיד, מה זה, זה פאקינג משחק בינלאומי? תאווה זה לאסט? חמדנות, חמדנות. נכון, נכון. נכון, לאסט זה... לאסט זה תאווה, כאילו תאווה זה רצון לזיין כל הזמן, כאילו דברים סקסואליים, נכון? כאילו לגמור, כאילו זה תאווה, נכון? לאסט וגריד זה, כן, כן. איך אומרים, איך אומרים, ויש, יש, יש גלטני שזה על אוכל, כאילו על לאכול, נכון? איך אומרים גלטני במלאנג, בעברית? במלאנג, מזרח מחוז ג'אווה, אוהדים של ארמה, המועדון המקומי שהפסיד אמש, פרצו למגרש כדי להתעמת עם שחקניהם, הוא הרוויח 100 מיליון דולר בהכנסות ביסטמן. גרגרנות? מה? זה באמת מילה? בכל משחק בעולם מביאים דקה דומיה לאירוע הזה? מסלים את האירוע. מה דפק? מה קרה? כאילו לא הבנתי, פשוט רוצחים אחד את השני מרוב שהם שונאים אחד את השני? עזרו בברוטליות את האוהדים מהמגרש... כאילו אני יודע כמה כדורגל יכול להיות פאקינג שיט מטורף בין אוהדים, אחי. הם מקו אוהדים, אף שחלקם נראו גוססים על קר הדשא. הבעלה שנוצרה באצטדיון הביאה למנוסה כוללת ולרמיסה המונית. התוצאה הטראגית היא לפחות... פאקינג מדינת עולם שלישית, אחי. חלקם נחנקו, חלקם נרמסו למוות. בתי החולים שדי דלים באמצעים שאתה, אתם מבינים למה שווה להישאר בבית? לא, זה גם היה לפני פאקינג שבוע. אוהדי ביתר ורסס אוהדי... אחי, אני יודע שאוהדי ביתר חולי נפש, כל הלה פמיליה האלה הם פסיכופטים, אחי. זה כמו היאקוזה ביפן.
בתגובת המשטרה... אחי, זה כולה משחק על כדור, אחי, כאילו לפעמים אני אומר לעצמי, מה, אני חולה נפש, אני מתעצבן בגלל כל הפיקסלים האלה, אחי, זה כולה משחק על כדור, אחי, והם גם בכלל לא משחקים, אחי, זה לא הם משחקים בכלל. עלו ברשתות החברתיות, הציתו זעם... אחי, אני כל הזמן מדריפ פריימים, וואלה, מה זה סורי צ'אט, אולי שנתחיל משחקים אני אדריפ פריימים, ואני מאוד מצטער, אבל זה יהיה ככה עד סוף היום, ואז בלייב הבא כבר אני אתקן את זה. כנראה הייתי צריך לעשות ריסטארט, כי אני פאקינג בהוט החיקוס של האמא שלהם. פעם ביומיים בממוצע אתה צריך לעשות ריסטארט, ככה זה אחי, ככה זה בהסכם תנאים אחי. תנאי הסכם. על אף הפרת תקנות פיפה האוסרות על שימוש בגז מדמיע כדי לפזר אוהדים, ניסה מפקד המשטרה להגן על הפעולות שביצעו פקודיו. אחי, נראים כאילו הם חיים ב-1970-80 כזה, נכון? Good evening. זה כמו מדהים שאני יכול לקנות בפורים באיזה חנות תחפושות. נכון, זה נראה לא אמיתי, זה דעה מזויף המדהים האלה. הנשיא האינדונזי שארצו חפתה את האסון הקטלני השני בחומרתו בתולדות הכדורגל העולמי, דורש עכשיו הסברים. זה juga telah perintahkan kepada Menpora. בסדר, זה כמו שאנחנו תמיד חיים 5 שנים, 10 שנים אחורה מארצות הברית, אז הם חיים 30 שנה אחורה מכל העולם. אבל האשמה לא מוטלת רק על המשטרה או רק על מה זה 180 אורנג לוקה לוקה? 127 קורבן מניגל, זה כאילו מתים. מה זה 180 אורנג לוקה לוקה, זה כאילו פצועים קשה קשה? מחקירה ראשונית עולה כי למשחק נמכרו אמש 42 אלף כרטיסים, ועוד באצטדיון ישנם 38 אלף מושבים. וכעת... מה שהלכת לי מדי לימור שאני הדפוק, מה זה? החקירה, גם התאחדות הכדורגל העולמית. לא רוצה ללחוץ על זה, מה זה הדפוק? וואלה, פילס בד אחי. כמה הרוגים יש מזה? כאילו זה עדיין 125, תמיד בדרך כלל שזה קורה, אז תמיד המספרים לא מדויקים. אחי, רק ביקשתי שלחו לי דברים ואתם שולחים לי דיכאונות אחי ואסונות. ראית את הסדרה החדשה בנטפליקס על ג'פרי דאמר? כאילו כל אחד יבוא וזן לי את המוח הזה? לא ראיתי את זה אחי. ג'וינט חולני? שחכה שאני לא אקבל עוד בן. שט, איך אני אמור לדעת? שט, יכול לרדת לי סרטון בטיקטוק ואני לא מקבל בן? כאילו אני יכול לעלות עדיין טיקטוקים? כי קיבלתי פאקינג בן מטיקטוק שהעליתי אתמול על סחר בסמים! איך אני רואה את זה כאילו? אם אני רוצה נגיד לעלות... זה נותן לי כאילו, לא יודע, זה לא אומר לי שום התראה כזאת, אתם מבינים? לא אמורים לקבל כזאת התראה? כן, כן, לא הבנתי, כן, אני יכול לעלות כאילו? אני אגיד לכם מה, זה כאילו רשום הפרת הנחיות הקהילה. אחי, אני לא מבין שקיבלתי בן על שכר בסמים, אחי, זה דבר כזה מצחיק, אחי. זה דבר הכי מצחיק שקרה לי בכלל. כן, יכול, סבבה. מה הרבה שלי עזב, שהייתי בן 6, לדעתך זה השפיע עליי בעתיד או שלא? מה שלא הורג אותך אחי, מחשל אותך אחי. סתם לא יודע, אם היית בחורה, וואלה, נראה לי זה יותר קשה. כל בחורה שיש לה דדי אישוס בדרך כלל זה תמיד יותר מושפע על הבנות מאשר על הבנים. לא, תאמת, זה לא נכון, זה לא נכון. זה גם על הבנים משפיע. אני עם דדי אישוס, אני יכול להרים את היד ולהגיד שאני אחוש עמודה עם דדי אישוס. פשוט, אצל בנות זה מתבטא במובן סקסואלי, אתה מבין? ואז זה נהיה מזעזע ממש אחי. אתה לא מבין כמה בנות אני מכיר עם דדי אישוז אחי, בדרך כלל כל בחורה שבורה תמיד זה בחורה שלא על הדמות אב בחיים. זה 90% מהסיבות, מהסיבה לזה. זה בסדר, ככה זה החיים. נראה לי שרק הסרטון ירד, לא הערוץ. לא, אני לא מדבר על הערוץ, אני מדבר על האם אני יכול לעלות עוד טיק טוקים, כי בדרך כלל אתה מקבל בן כזה ואז אתה לא יכול לעלות לאיזה שבוע. פורסי המטומטם, אתה לא יכול לעלות לי, הבן שרמוטה. ראית בית הדרקון? ראיתי איזה 4 פרקים, וואלה ממש אהבתי את זה, את האמת. אתה יודע מה ראיתי בזמן שלא שידעתי? ראיתי בית הדרקון, ראיתי אבנגליון, שזה אחד המטורפים אחי, מה עוד ראיתי? ראיתי סייבר פאנק, שאת מישהו ראה את הסדרה החדשה על סייבר פאנק אחי, פאקינג, לקק את הפטמות של כל מי שרואים בסדרה הזאת אחי. מטורף, מטורף, אני מאוד ממליץ לכם, וואלה יש לי אפילו חשק לעשות אולי גיימפליי של סייבר פאנק אחרי הסדרה הזאת. ראית את פדיקסול שאלה סרטון עם כוכבת פורנו? וואי, זה כל כך מעניין לי את הביצה אחי. כאילו מה אני אמור להגיד על זה אחי? זה מעניין לי את הביצה אחי, לא מעניין אותי הבן אדם הזה אחי. רציתי לראות סייבר פאנק, אבל השאלה אם זה טוב, זה מצוין אחי, זה הדבר. לדעתי זה הסדרה הכי טובה שיצאה השנה בינתיים. השבוע הולך לצאת עוד מלא דברים גם.
יש כל כך הרבה מה לראות אחי, כל כך הרבה מה לעשות אחי, יש כל כך הרבה דברים שאני כבר לא יודע מה לבחור אחי בחיי. למה נו אחי, כל פעם אני רואה את האובייס שלי קורס באדום וזה פאקינג משגע אותי. מה זה, מה שהלכת לי? קרים? קרים זהו שחקן כדורסל? אוף, בן שרמוטה. איזה בן שרמוטה. גם אם השופט לא רואה את זה על הזין, כאילו לא יהיה מה לעשות עם זה. במיוחד אז שלא היה ריפליי. אבל לקח לו זמן להתאושש, אחי, זה באמת כאב לו. מרפק לבטן שאתה לא מוכן לזה, אחי, גם באמצע משחק, אחי. מה אומר על Overwatch 2? וואלה, לא שחקתי עדיין. תגידו, מה עם Overwatch 1? זה קיים עדיין? מה אם משחק Overwatch 1 במקום 2? אחי, זה אותו אחד, לא תדעו את ההבדל בכלל. אי אפשר? מה אי אפשר? סגרו את... מה? סגרו את Overwatch 1? באמת? איזה פאקינג חברה פח של השפעה אחי. ולא הבנתי, אז כאילו עכשיו המשחק בחינם לכולם, הורדתי את זה כבר, אני הורדתי את זה. רגע, רגע, באמת אין פאקינג Overwatch 1? ברוך שפטרנו אחי. סתם וואלה זה קצת עצוב אחי, אני לא אשקר, זה קצת עצוב. הייתי רוצה לשחק בזה, וואו אחי באמת אין Overwatch 1. אחי זה כאילו תפס את המיקום של זה, זה כאילו כמו דוטה כזה, זה כאילו קיבל אפדייט אחי, עכשיו זה כמו דוטה 2 אחי, אין דוטה 1 יותר. איך המשחק בינתיים, מי ששיחק הוא אחלה, נשחק בו נראה לי היום יותר מאוחר, ננסה אותו. מה שלחת לי? Qatar rules for people who attend the World Cup 2020 for the country. Drinking alcohol, homosexuality, modesty, profanity. אז הוא כלל? מה? אסור כלל? אסור כלל במשחק? Not respecting places of worship? טוב, זה הם אומרים בגלל כל המטומטמים האלה, איך קוראים לו לטמבל הזה שנכנס למקה? Loud music and sounds, dating, tacky, taking people's pictures without their permission. תמיד שאתם יודעים, תמיד יש איזה סטרימר שכאילו ברחוב, ותמיד יש איזה חולה נפש, זה הפחד הגדול שלי בערל, שאיזה חולה נפש שרצה לדקור אותי, אחי, כי אני חושב שאני מצלם אותו או משהו כזה. ודעו בדרך כלל, לדעתי נכון, החוק בארץ, כאילו במקומות ציבוריים, מותר לך לצלם לעשות מה שאתה רוצה, אחי, כל את זה במקום ציבורי, אחי. שאתה אלה שטוענים שאסור לך לצלם אותי, בלי הרשות שלי, כל עוד אתה במקום ציבורי, אני יכול לצלם את התחת שלך גם, אחי. נכון, ככה זה עובד, לא? אחי, זה באמת נרקומנים, אחי, זה חולים עושים את זה. וואו, אחי. זה נראה טעים, אחי. לא יודעת שאתה, אני מרגיש שפייסלים בכללי זה בזבוז של חומר, תדעו שזה גם חוסך לי מלא, אחי. וואו. איימן! איפה מוטי? אם אני מביא למוטי אחד כזה, הוא חוזר לעשן, אחי. תדעו, פעם מוטי היה מעשן מלא, אחי, ואז הוא הפסיק. חיית נמרוד מחק את זה מהיוטיוב 2021. אני פופאיה מתחגג. וואו אחי, למה דיילי מושן רוצים שאני יורד את בלוקר? מה שהלכת לי, המטומטם כוסים משך. מה, אני צופה בך מתאילנד? וואלה, תהנה בתאילנד. אתם יודעים שאני בחיים לא כזה? לא עושה לי כל המדינות האלה, לא הייתי רוצה נגיד בחיים לטוס לא להודו, לא לתאילנד, לא עושה לי כל האפריקה, שמה אפריקה, כל האונגה בונגה הזה אחי. קח אותי לפריז, קח אותי לאיטליה, קח אותי לקנדה אחי. קח אותי למקומות יפים אחי, לא יודע, לא עושה לי כל הג'ונגלים האלה, אתם יודעים. אני מפחד גם לאבד את עצמי שם אחי, מלא אנשים מאבדים את עצמם שם אחי, אתם לא מבינים כמה סיפורים אני מכיר של חברים, משפחה, באמת. אנשים שאשכרה איבדו את עצמם שם, או כמעט איבדו את עצמם שם. מה באתי להגיד, אתם יודעים שאני טס בדצמבר לבולגריה? אולי גם לאמסטרדם בקרוב? אגב, שאת, אני לא צריך, קניתי מיטה אחי. זה אמור להגיע עוד חודש, אני באמת חושב, אחי, המיטה שלי נשברה כבר לפני זה כמה שבועות. אני מרגיש שאני כאילו לא מצליח לישון בלילה, כי אני השקעתי עכשיו במיטה, אחי. הלך לי כל הכסף, אחי, זה יגיע עוד חודש, אחי, אני פאקינג לא עלה לשידורים, אחי, אני פשוט ישן במקום. בוא נשים קצת מוזיקה, אחי, אני מרגיש נכה שאין מוזיקה. טוב, שאת, בוא נעשה קצת ריאקשנים. תודה רבה, אביטו, שיר. קניתי לך כרטיסים לפריז, ואיטליה תראה דיספוטי. מה? תודה רבה, אביטו שירו, על
אני לא יודע אבל איך קוראים לך בדיסקורד, אחי. איך, אחי, מישהו שלח לי פאקינג את הזין שלו. איך! אחי, למה בדיסקורד שלחו לי דקפק? אחי, לא שלחת לי שום דבר בדיסקורד, אחי. אחי, למה חזרתי לשדר באמא שלי? אני צריך למצוא עבודה אמיתית, אחי. מישהו פשוט שלח לי עכשיו תמונה של הזין הסעיר שלו, אחי, לך פאקינג תתגלח גם. צ'אט, אתם לא חייבים, אתם יודעים, שיהיה חלק 100%, אני גם לא כזה אוהב מהחלק 100%, שיהיה קצת קוצים, אחי, זה בסדר, אבל תגלחו, אחי, זה נהיה מסריח, זה לא היגייני, תגלחו את הביצה, חבר'ה. תפסיקו להיות בהמות אדם. Welcome back, King. אחי, כל מה שיש לי במוח שאני ממצמץ וסוגר את העיניים זה הזין הזה. מה איתכם, צ'אט? יום כיפור. איזה פודקאסט של משה הכי עניין אותך? אלא, לא יודע, לא ראיתי הרבה זמן פודקאסטים שלו. We talk podcast. מה עם משה באמת? הוא עדיין מלא... רונן מדבר על סיגול, מאור מדבר על רונן, מאור רוצה מכות עם בדיקסול, בדיקסול רוצה לזיין את רונן בתחת. מה נגיד, מה הפודקאסטים הכי נצפים שלו, אחי? רונן ג'י ג'י, טוב זה לא מפתיע, אחי. אחי זה דוקטור, נשמע שדוקטור מרדכי קידר מטורף, אחי, מטורף, אחי. מי איתם זמנו לבני שרמוטות? מי איתם זמנו? אחי, פאקינג פודקאסט בלעדיי של ביטוח לאומי יותר רלוונטי מכולם, אחי. אני שמח שלא הייתי בפודקאסט הזה. כאילו, תאמת שראיתי את הפודקאסט הזה וזה היה אחלה, אבל היה קטעים שזה היה מה זה דפוק, אחי. וואי צ'אט, אני לא אשקר, כאילו אני יודע שאני יושב פה ומדבר איתכם ומדבר וכאילו אני משדר, אבל כאילו במוח שלי זה לא נקלט עדיין, אני כאילו אני בטוח שאני באיזה חלום, אני פאקינג יושן במיטה שלי, אחי, השבורה נשבר לי הגב, אחי. וואו, נור, אתה בלייב, מה איתך? ידע שין גיימר, המלך 23, השתמשתי בקוד שלך, תודה רבה צ'אט, מי שרוצה קוד B9HUY 50 שקל הנחה לוולט, פיצה, סושי, המבורגר, צ'יפ, סלט, חומוס, פלאפל, שווארמה. מה קורה עם האור? איך אתה גבר? עשר מילים מטורף, אמרתי את המאכלים הכי בסיסיים בעולם. תודה רבה, טייני לגז על 300 ביטס. איך הגעת רק עכשיו? אתה ליטרלי, אחי, אתה חולה, יש לך דמנציה כמוני, אחי? שתשמע, אתם כמוני, אחי. רק אם עשית לי סאב לפני איזה כמה שעתיים, שעה נראה לי. תודה רבה על 300 ביטס, אחי, טייני לגז, מערכת זה פיצוצים, אחי, אוהב אותך. או שהגעת שנייה כזה לתת סאב, ואז יצאת כי אתה גבר אחוש ארמוטה. יש לך ביצים ענקיות, אחי. צ'אט, מישהו ראה את הפרק בסאוט פארק שהם שמים את הביצים שלהם במיקרו ואז נהיה להם סרטן אשכים והאשכים שלהם נהיים כל כך גדולים שהם קופצים על זה כמו, כמו טרמפולינות כאלה? תודה רבה מיכאל ביאס על השבע חודש סאבי המלך, וולקאם בק קינג. לא יודע אם אני קינג, אחי, אבל וואלה, תודה רבה, אחי, תודה רבה על התמיכה. צ'אט, אתם לא... למה שאתה עם אינטרו, אחי? אנחנו עושים ריאקשן, אנחנו רואים דברים, אחי. זה לא אינטרו? וואו, אני אבכה, אתם יודעים מה שהלך לי? נשמע ש... מה זה אהבתי את הסאונד של הגלוק? זה ריש כמו סאונד של צעצוע. אוף. סמש. סמש. אוו, סמש. סמש. פס. אחי, למה אין את הנשק הזה? מישהו יכול להסביר לי למה אין את הנשק הזה ב-CSGO, אחי? אני כל כך אהבתי את הנשק הזה בפאקינג... CS1-6. אחי, היה לזה את הסאונדים הכי מחרמנים, אחי. זה הרגיש כאילו אתה משחק גולדנאי, זה משחק של היטמן, אחי. אוף, אוף. אחי, אני גומר מהאוזניים, לא ידעתי שאפשר לגמור מהאוזניים. אני הרגל. איי-קיי. זה הרגיש גם כמו איי-קיי, אחי. אוואפ. נשק ללוזרים. אחי, זה הסאונד שאני הכי אוהב.
מה, היה רק משינגן? היה רק משינגן? היה רק משינגן אחד ב-CS 1-6? הייתי בטוח שהיה 2. שומע מאור, מה הקוד שלך בפורט? אין לי קוד בפורטנייט, יש לי קוד בוולט. B9HUY, אתה יכול לתמוך בי עם אוכל. וואלה, אולי אני באמת צריך לשים קוד באפיק, אחי. נפסעתי כל כך הרבה ביום כיפור, אני הולך, מה? אני נראה כאילו חזרתי ממלחמת וייטנאם. אחי, מה כבר יש לעשות בכיפור גם? אני לא יודע מה איתכם, אני מרגיש שכאילו כל פעם לאט לאט יש פחות ופחות ילדים בחוץ. שאני הייתי אחי ילד בשכונה שלי, אחי, לא היה מקום לנשום בכלל בכביש, אחי. הייתי כל פעם נכנס באיזה ילד בטעות מרוב שהיה ילדים, אחי. היום אני מרגיש שכולם פשוט בבית כזה. לא יודע, גם מה אתה עושה בכיפור, אחי? אתה הולך החוצה עם חברים שלך, מסתובב קצת בכביש, אחי. לא, עושים את מה שאתם עושים, וזהו, אחי, כאילו. אני אגיד לכם, הדבר שאני באמת... הדבר שאני באמת אוהב בכיפור, ואתם חייבים להסכים איתי, זה האווירה, אחי. שאתה כזה יוצא החוצה, אין מכוניות, אחי, זה כאילו... כאילו, אני לא יודע אם להגיד יום הדין, אבל זה כאילו, זה כאילו, זה כאילו כל העולם מת כזה, אחי, כאילו יש שקט, שלווה כזה, אחי, לפעמים גם בשבת יש כזה וייב כזה שאני אוהב בשבת. כאילו, אני הייתי רוצה שכולם יעבדו בשבת שישי, ושזה לא יהיה כמו, שזה יהיה כמו בארצות הברית כזה, אבל לא יודע שזה וייב כזה גם בשבת, אבל במיוחד בכיפור, שיש כזה שלווה כזאת, שקט כזאת, אחי, כאילו אנחנו באיזה סרט אפוקליפטי כזה, אין כלום, שום דבר בחוץ, אחי, שקט, אחי, הכל סגור כזה, אחי. לא יודע, זה, אני מת על הווייבים האלה, אחי. יש עוד מישהו שמת על הווייבים האלה? עושים מה שאתם עושים? היום זה טרנד לא לשמור כיפור? לא יודע, אחי, אני מרגיש שעדיין יש הרבה אנשים ששומרים כיפור, אני טרנד לא לשמור כיפור. מי שלא רוצה לשמור כיפור, שלא לשמור כיפור, אחי, אתה יכול לשמור כיפור, העיקר אתה יכול לשמור כיפור, אבל לא לשמור שבת, אחי, נכון? שכל אחד יחיה איך שהוא רוצה, אחי, חלס עם הלשפוט, אחי, כל הזמן צרות עין הזאת, אתה ככה, אתה ככה, אתה לא כמוני, אתה לא מקבל את הדעה שלי. חלס, אחי, די כבר, החיים קצרים מדי, בשביל כל הזמן לסנוב, ולהיות נגד ואנטי. פשוט תחיה, אחי, תחיה ותן לחיות, אתה לא פוגע באף אחד, פשוט תחיה את החיים שלך, אחי, חלס כבר. אין לי כוח לכל הזיוני מוח האלה, אחי. מה איתכם, צ'אט? During the weather forecast in Japan, a reporter accidentally showed what she's been looking at her phone. 予報を見るから現在の今いらっしゃるエリアのこの先のあちょっとごめんなさい。כל פעם שאני ממצמץ אני מדמיין את הבולבול של הסופר לכן, אני מקווה שאתה מעל גיל 18, כי אם אתה לא אחי זה פאקינג עשיתי עבירה פלילית אחי עכשיו אחי. עכשיו אני פאקינג צריך לדמיין את זה. אני לא מבין, זה באמת אמיתי? 予報を見るから現在の今いらっしゃるエリアのこの先のあちょっとごめんなさい。あれれれれれあれれれごめんなさい。あ、ここ隠してもらった。あ、ね。The One Piece。まあ、ちょっと待って、ミミマ、今、エツ、あ、ハマザケン、אני מה זה מת על זה אחי? אני מת על עצים אחי. אני גם תמיד מרגיש ככה שכאילו, אני רואה את זקן כזה, אני אומר, בוא נה, זה עץ שקם פה, איזה 200-300 שנה, כאילו, הוא חכם אחי, אתם מבינים? תיגע בי עץ, תיגע בי עץ. תיגע בי עץ. תחשבו שאני איזה צמחוני חולה נפש. וואי צ'אט, אני לא צוחק. פתחו walk to walk, מישהו מכיר walk to walk? פתחו walk to walk בראשון. אחי זה כל כך טעים, אני כל איזה יומיים, כל יום כמעט מזמין את זה אחי. זה כזה טעים, זה פשוט נודלס אחי, עם כל מה שאתה פאקינג חולם עליו אחי. עצים יכולים לגעת בנו? עצים מרגישים. אחד הטובים באמת, כאילו, באתי עם קצת עם... כי זה חברה בינלאומית כזאת אחי, קצת היה לי ספקות כזה, אבל וואלה ממש טעים אחי, אחלה סניף. שימפנזי pain for pizza delivery in Russia. רק ברוסיה הדברים האלה. הלם, הלם, הלם. צ'אט, מה הייתם רוצים שנעשה בסטרים היום? אני קצת אקרא את הצ'אט, בוא נקרא קצת את הצ'אט. מה הייתם רוצים שנעשה ואז נמשיך קצת בריאקשנים? הגש לי... לא רוצה... מה איתך, משה, פודקאסט? בדיוק דיברנו על כמה הפודקאסט שלך גרוע. תראה, משה, משחק עליך. צ'אט, אתם יודעים שטלורד פתח קבוצה שנקראת מס הכנסה? כי אמיתי לגמרי, אם מלא. מה זה הסרטון הזה? בוא נראה את הסרטון שהוא שלח. My first fanboy date. די כבר אחי, אני לא יכול לקבל מכם משחקים נורמליים. צ'אט תשלח, צ'אט, יש לי פאקינג, ויצא פיפה 23, מישהו רוצה לקנות לי פיפה 23 ולהביא לי את המשתמש לה? רגע, מה רציתי לבדוק בכלל?
אין לי כוח למשחקים של הבטולים האלה, אחי. מה רציתי? מה רציתי? מה רציתי? אתה בלייב שעתיים, אפשר גיימינג פליז? אני לא בלייב שעתיים, אני בלייב שעה ו-56, אחי. פאקינג תהיה איזו, על איזו רשת נודלס דיברת? ווק טו ווק, אחי. ווק טו ווק, אתה מזמין את זה? וכזה על האריזה רשום קוקט וויט לייטנינג, אחי, אתה מרגיש כאילו... אחי, בא לי להזמין. צ'אט, אם שתיים, אם אתם... בוא נראה מישהו להשתמש בקוד שלי. יש! צ'אט, עוד אחד משתמש בקוד שלי, אני מזמין... אני מזמין נודלס בלייבסטרים. רגע, בוא... רגע, צ'אט, תכתבו מה אתם רוצים שנעשה היום בסטרים. עכשיו אני קורא את הצ'אט. כאילו, רגע, אני מסתכל על מי שתרם לי, תודה רבה, קר לי בביצים, ימלך על חמש חודש אלם, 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 אלם. תודה רבה לחמש חודש המלך ונודר ובוזי על הפולו המלכים. אתה מחליט? ככה אני אוהב אותך נום שור, ככה אני אוהב אותך, ככה אני אוהב אתכם. אגב, אם בא לכם להוריד את ה-7TV ולראות גם אימוטים ולהיות חלק מהחוויה בצ'אט, אז אני מאוד מציע לכם. אני זורם להכל, קלונירו, קלונירו, חשבתי באת להגיד אבל אני זורם להכל חוץ מקלונירו, ואז באתי להתעצבן אחי. אבל אז ראיתי, כלום נראו, אבל אני זורם להכל. ואז אמרתי, בוא נע, אתה גבר, אחו, שרמוטה, אחי. איזה סקל, אחי, הסניף בסרונה מזעזע. לא יודע, אני מרגיש שבסרונה יש הרבה דברים מגילים. יש בסרונה, נודלס כזה, איך קוראים לזה? נו, מינוטומי? מינוטומי נראה לי קוראים לזה? לא מינוטומי. יש מינוטומי ויש, אוי, יש שם נודלס מטורף לצרונה. איך קוראים למקום הזה? צ'אט, בדוק מישהו מכיר. לא מינטומי, נראה לי מינטומי גם טעים, אבל יש שם עוד איזה מסעדה כזאת, מוכרים שם מלא סוגי נודלס כאלה. לא, איזה רעב אני קוסומו, לא אצ'ה, מה זה אצ'ה? אין סקל, מחקתי סקל, אין סקל. תקשיב עוד אחד פאקינג, ישאל אותי על ג'פרי דאמר, אני אהיה ג'פרי, אני אהפוך לג'פרי דאמר! אני אהיה ג'פרי דאמר הישראלי, יא בן שרמוטה! לא אצ'ה, לא, מה זה אצ'ה, יא בן שרמוט, אצ'ה, אצ'ה, אני עושה עם אמא שלך בלילה, אחי. משלוח לפורס. What the fuck, אחי, הוא נראה כמו דמות מארתור. תגיד, זה כוח אדום למלים, זה כוח אדום למלים. זה כוח אדום למלים. פאקינג נראה כמו פאקינג דמות מארתור. זה פחד אלוהים כאן. אחי, למה זה נראה כמו דוב נמלים? לא, זה קוף, זה קוף, זה קוף. אחי, נכון, פה נראה כמו דוב נמלים, אבל פה כאילו כבר אתה יכול לזהות שזה קוף פה. Keep the change, bro. שימפנזה? אותו דבר, קופים, שימפנזות, בבונים, אורנגוטנגים, בני אדם, אני, אתה, כולנו קופים, אחי, כולנו אותו דבר, כולנו אותו מיץ של זבל, אחי, זה לא משנה, אחי. פשוט אנחנו קצת יודעים לדבר, אחי, זה ההבדל בינינו לבין קופים, אחי. ואנחנו יודעים לנגב את התחת, אחי, נייר טואלט. זה לא פאקינג כלב, זה פאקינג שימפנזה, זה קוף. לא, זה לא שימפנזה גם, זה קוף. אחי, זה רק קוף, שימפנזה זה גדול. אין לכם מוח קיצר. צ'אט, ראיתם? אני ראיתי. אני מבטיח לכם שאנחנו נשחק, בעזרת השם שהאלגטו שלי עדיין פועל מהמתלהט בו, האלגטו בשקט שהוא הביא לי. אני מבטיח לכם שנשחק גם בקודם לפני זה, אבל וואו אחי, וואו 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 וואו. איזה מייפל סטורי הדפוק? זה נראה לך מייפל סטורי? עוד אני, הציפיות שלי הכי גבוהות שיש כאילו. גם אני אוהב את השם Tears of the Kingdom, אחי. יש איזה שם מחרמן כזה. ראית לך, WeTalk פודקאסט, מתי אנחנו עושים עוד פודקאסט? ראיתי שאתה עושה עם ביטוח לאומי פודקאסט, לוקח את כל החבר'ה שלי, הבן שרמוט, על שתי פודקאסטים בלעדיי, הבן שרמוט הגנונדורף הזה, פאקינג חוזר, הבן זונה הזה. ופאקינג, אתה שם אותי בטאמנל, הבן זונה, אני לא שם! אני לא שם, למה שתשים אותי בטאמנל? הם מדברים שטויות ואז אנשים חושבים שיש לי את הדעה האוטיסטית שלהם. זה אני מרגיש שבאמת יהיה בן גר אחי.
גנשין אימפקט היותר טוב. אחי, אני רוצה שזה בשמיים. אני רוצה שהמוזיקה תהיה יותר, יותר אקטיבית שם. אני מרגיש שבברת אוף דה ווילד לא היה יותר מדי את המוזיקה של זלדה. כאילו שמו לא קיבלנו כמעט כלום, כן, אבל לפחות קיבלנו תאריך, אחי, זה גם משהו, וטייטל. נכון, קיבלנו תאריך, זה ב-2023 מתישהו. למי אתה מצביע? לאף אחד. לאדר מוכתר. עכשיו, למי אתם מצביעים? אין לי זכות הצבעה בכלל. אני ילד קטן, מאור. אתה לא יודע שאני ילד קטן? עם סכין שלופה, בוא נה, אני מרגיש כמו בלייב אקטואליה של טאווילה. עם סכין שלופה בזמן התפילה, גבר בשנות ה-20 לחיה, ותי לימה על הנוכחים בבית הכנסת, בקדימה צורן. מה זה השם? מה זה המקום הזה? כיפורים, סליחות, מחילות. סליחה. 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 וואט דה פאק, אחי, מה קרה לה? צ'אט, גם אתם בבית ספר היה לכם כזה את הבדיחה הלא מצחיקה הזאת? בבית ספר תמיד שם מגיע כיפורים שהייתי ביסודי, היינו לא מצחיק, היינו באים אחד לשני, יא בן זונה, סליחה, יא בן זונה, סליחה, יא בן שרמודה, סליחה, יא בן זונה, סליחה, כוס אימא שלך, סליחה, זיינתי את אימא שלך, סליחה. ככה כל זמן היינו עושים, אחי, ביסודי. ביסודי, כן, ביסודי הייתי אומר את זה, ככה, זה אין מה לעשות, אדור, אנחנו דפוקים, צ'אט. אני בכיתה ג' ראיתי two girls one cup ו two guys one pick משהו כזה. זה זה סרטון מזעזע. רוצים שאני אספר לכם מה זה הסרטון הזה? יש בן אדם והוא שוכב, כאילו ראיתי את זה בכיתה ג' ועד היום זה חרוט לי במוח. ראיתי את זה גם בטעות, כן, לא בחרתי לראות את זה. יש בן אדם שמצלם, יש בן אדם עם פיקקס, כאילו מקוש, מקוש קוראים לזה, איך קוראים לזה? מקל כזה פיק, כאילו לא באמת פיקקס ממיינקראפט, אבל משהו דומה, והוא כזה דופק לו את זה בחזה, נראה לי, דוקר אותו כזה מלא פעמים, לא, ורואים את הכל כזה. אהבתם את הסיפורים? אני אספר את הסיפורים כאלה אם אתם תתראו לי ככה. מה? May your L's be many and your bitches few? אבל לפחות שהארנק שלי יהיה מלא. תודה רבה על האלף ביציה. חולה נפש דוד ביטון, נשבע שאתה מטורף אחי. אוהב אותך אחי, תודה רבה על התמיכה. אני באמת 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 מעריך את זה, וזה בכלל לא מובן מאליו שאתם צ'אט באים לפה לצפות בי תמיד שאני עוזב אתכם, ובכלל תומכים בי ותורמים לי. וואלה, אני באמת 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 מעריך את זה. Men helping men. אה, אני עוקב אחר האקאונט הזה. What's going on, boss? What's going on? I'm about to fuck with the VA hotline. Okay. For suicide. Alright, hey. Well, I got you, man, alright? What branch you in? Army. אה, הוא וטרן, what the fuck? Alright, hey, my name is Kyle. Alright, we'll help you out. כאילו, הוא יוצא צבא. תדעו שכל הווטרן שלהם, כל מי שיוצא מהצבא שם תמיד, כאילו, כל אלה שחזרו ממלחמות, עירה, כל אלה שהיו במבצעים תמיד חוזרים, דפוקים אחו, שרמו אותה, לא דואגים להם בכלל. כמו בצבא, כמו בצהל, אז שם זה פי אלף יותר חזק גם. Hey, no, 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 hey. If I send you, it's nothing on you, okay? State of Connecticut covers that. Alright? Can we step out of the car, boss? הוא גר בפאקינג קונטיקט. Yeah. Come in front of your truck, bud. לא, אני חושב, תמיד אני, כאילו, אני צריך לדבר על אנדרו טייט וכל ה... כאילו, אני אוהב את המסרים שלו, וכאילו, בסך הכל אני חושב שהוא בן אדם טוב, אבל כל ה... אלה המטורפים עליו, כאילו, כל האלה שאומרים שאסור לגברים לבכות, וגבר תמיד צריך להמשיך קדימה ולא לבכות ולא להראות רגשות, אחי. זה כאילו כזה בולשיט, אחי, אני כל כך שונא שאומרים את זה. Starting an ambulance to 68 off ramp eastbound. I'm with a vet who's on the suicide hotline. כאילו שגברים אמיתיים לא בוכים, לדעתי ההפך, אחי. אם אתה מראה את הרגשות שלך, אתה רוצה... Is everything on you? Okay, is everybody checking? Cool. כמובן לא לתת לזה לשלוט עליך, כן, אבל כאילו, לא יודע, נגיד סבא שלי ככה, אבא שלי, כאילו... הרבה מהמשפחה שלי הם ככה, כאילו, גברים לא צריכים להראות הרגשות, לא להגיב, להמשיך קדימה, להיות חזקים, אחי.
כאילו, אבל אין מה לעשות, לפעמים, כאילו, אתה לא יכול להוציא את כל החרה בחיים רק מלהתאמן, וכאילו, אחי, החיים כל כך מסובכים ומטורפים, אחי, וכאילו, אתם... כאילו, אני לא יכול להסביר לכם את זה, באמת. One? Well, hey, dude, it's tough time for everyone in your position, all right? Relax, though. Hey, I'm here with you, okay? כאילו, באמת שאתם דוגר, אתם לא מבינים איזה טוב לכם בחיים, אם יש לכם... תקרה מעל הראש שלכם, מיטה, חדר, אוכל, ישנתם היום, אכלתם היום, שתיתם היום, וואלה, היה לכם יום מטורף שץ. חלס, מה זה כל הדיכאון הזה, הבן זונה, אני מפתר אותך בתור איש המדיה, אחי. כאילו, אני חושב, כאילו, הבנת, הקונס זה כאילו, זה שוטר שעוצר איזה וטרן, יוצא צבא שהוא סופר דיכאוני, והוא כנראה על סף התאבדות, ובגלל זה הוא מגיב ככה, אתם מבינים? אנדרו טייט התעלל בחברה שלו, אני הבנתי שזה בכלל איזה מישהי שזה היה קינק שלהם אחי. אני יודע שהרבה בתולים שאין להם ניסיון מיני גם לא מאמינים לזה ולא מבינים בקטע הזה, אבל אחי יש הרבה אנשים ואנשים שיש להם את הקינק הזה וזה מובן לחלוטין, ואם זה בהסכמה וגם היא בעצמה אמרה שזה בהסכמה, אז אני לא רואה בעיה עם זה אחי, אם אתה מגיב לזה כאילו זה כזה נוראי אחי, אתה יודע שיש אנשים עם פטישים פי אלף יותר גרועים אחי שעושים על בסיס יומיומי אחי. לא יודע אחי, שאנשים יעשו מה שטוב להם אחי. הוא אמר לה לבשל לו סטייק והיא צמחונית. חלס חלס, למי אכפת מאנדרו טייט אחי? הבן אדם כבר מת אחי. מה דה פאק אחי, שלחו לי סרטון יהודים שמחפשים ערבים בירושלים, אתם רוצים לראות את זה? אתה אנדרו טייט? אני מזיין את אימא שלך משה. אבל זה 17 דקות אבל אתם מבינים מאיזה עולם מטורף אנחנו חיים אחי. ככה סבא שלי בבית משפט מול השופט, ככה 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 הוא צועק אחי. שערבי יסתובב בפחד? אני לא רוצה שערבי יחיה כאן במדינה של גיטל. ערבי זה אויב של... לא יודעת ש... לא בא לי לראות את זה כי זה פוליטי מדי אחי. אבל אני באמת, הדעה שלי שקיצון לא משנה באיזה צד זה, זה תמיד נוראי אחי. קיצון בכל צד זה נוראי. גם אם זה לטובתי, גם אם זה לרעתי. אני חושב שקיצון זה חרה אחי. לא משנה באיזה צד זה. Images that could be album cover. What the fuck, אחי, זה נראה מטורף, אחי. זה אני טס לבולגריה עוד חודשיים צ'אט. איך בא לי צ'אט, אני מרגיש שגם אני מה זה צריך חופשה כזאת לטוס לחול, אחי, משהו לשחרר כזה. גם, אני לא יודע אם תבינו אותי, אבל כאילו אני מרגיש שכל בן אדם בעבודה שלו צריך כזה, איזה חופשה שבועיים כזה, פעם בחודשיים, פעם בשלוש שבועות, שלוש חודשים. מרגיש שכל בן אדם צריך לעשות הפסקה כזאת, אבל כאילו לטוס לחול כזה, לשחרר את עצמך, אני מרגיש שאני צריך לעשות איזה משהו כזה. What the fuck, אחי, זה פאקינג, איזה פאקינג, איך קוראים לזה? חזרת הרגע מחודש חופש האוטיסט. מה הקשר למה שאמרתי עכשיו, יא נכה? וואו, אחי זה נראה מטורף אחי. אבל אם אני אי פעם יעשה אלבום אני פשוט אלך לפאקינג דף הזה. Don't follow me, I'm lost to... די, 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 תסתמי את הפה, פאקינג... אני קורא את זה ופאקינג בא לי לדחוף אותה לים, אחי. ואז לגנוב לה את התיק. אחי, זה אומנותי וזה עושה לי עצוב בלב, אחי. זה כאילו פעם היה לו מישהי, ואז היא מתה. וזה בעבר, וזה בעתיד. או, שלא יודע הוא... הם נפרדו והוא מתגעגע אליה, ופעם הם היו שם הרבה פעמים, ואז בהשתקפות הוא נזכר בה, אבל במציאות הוא בלעדיה. ואין לו פנים, אין לו פנים, כי הוא כבר לא מזהה את עצמו. תשמע, אני פאקינג פילוסוף, אחי. איך הגענו מה קודם לזה, אחי? ביג דיק איז בק אין טאון, ככה אני כל פעם שאני מגיע לתל אביב, אחי. I lost Kim too. זה נראה לי מהצילומים של פאקינג ברייקינג בד אחי מ-2000 וטרפפו אחי. אה זה ג'סי פינקמן. אחי זה עושה לי כזה עצוב בלב, I had been bipolar, it's awesome.
גם אני בא פה לרכוש עמותה. תגיד, מה קרה עם בן דיזל? ככה אני רוצה למות? כאילו, תבינו שזה גם תמונות אמיתיות, אחי, זה... אחי, בא לי לא... זה כאילו... זה כאילו אנחנו זוג, אבל אנחנו זוג של זבל, אתם מבינים? וככה אנחנו במציאות, וככה אנחנו רואים אותנו בצללית, אבל ככה אנחנו בעצם במציאות, אחי. אנחנו מיץ של פח של השפע של זבל, אחי. אחי, למה ביטה זה כזה חריף? Incel pickup lines. Incel guy asks. What? Incel asks a guy to break with his girlfriend. Hey man, can I talk to you about בטח רבקה? Guess so, what about her? I've been talking with her a lot and we've grown pretty close. I know you're her boyfriend and all, but I was gonna politely ask if you could break up with her. איזה אנשים הזויים, אחי, בלי ניסיון. זה מה שחוסר ניסיון חיים עושה, אחי. I just really feel a connection to her and she would be happy with me. That's funny because she told me you were creepy and constantly text her even when she doesn't reply. You need to stop talking to my girlfriend and get the fuck out of my DMs. אני אגיד לכם מה הקטע, כאילו יש הרבה בנות שאפילו שלא נעים להם, הם עדיין מנסות כאילו לא נעים להם, אז הם משחקות את עצמן חמודות כאלה, כאילו עונות בנעימות כזאת, ואז הגבר מקבל את הרמז הלא נכון, אפילו שהן מסרבות. ואני יודע שאתם מנסות לצאת נחמדות וחמודות ולא לפגוע, אבל אני אומר לכם, דוגרי, בנות, עדיף שתגידו את האמת. תגידו, לך תזדהן, תעזוב אותי. זה פי אלף יותר טוב מאשר לתת להם תקוות שווא, אתם מבינים? כי גם גברים ככה, גברים ככה המוח שלהם עובד, אתם כאילו, בנות כאילו, הם קצת עושות איזה משהו נחמד בשבילם, ישר הם כאילו, הם לא יודעים איך לאכול את זה, האם זה קטע של נחמדות או האם זה קטע של פלירטות, אתם מבינים? זה מאוד קשה היום, במיוחד בעולם של היום, כאילו, להבין את ההבדל. אבל עדיף, באמת, כאילו לא שאני איזה אישה, כן, אבל טיפ שלי, פשוט תהיו כנות. You know she's just using that as an excuse because she'd rather tell you that than the truth, which is that she met a nice charming alpha male. אתם רואים, עוד סופה אנדרו טייט מושפע חתיכת עוד בן שרמוטה. You betas are all the same. To be honest, I should thank you, I didn't even want the dagly or anyway, have fun with her, so beta. די, צ'ט, אני באמת חושב שמי שמשתמש במושגים של אלפא ובטא, הוא קוקסינל בעצמו, אחי. הוא טמבל אפס לוזר, אחי, בעצמו, אחי. אתם יודעים מה אתם צריכים להיות? לא אלפא ולא בטא, אתם צריכים להיות סיגמה. סיגמה, אתם צריכים להיות סיגמה, מייץ, אחי. אלפא בטא זה לפאקין לוזרים, אחי, כל המושגים האלה, אחי. אנחנו לא בטבע, אחי, לפני 3 מיליון שנה, שהיינו פאקין שימפנזות ואורנגוטנים, והיינו פאקין רוצחים אחד את השני בגלל שלא היה מספיק בננות להאכיל את כולם, אחי. חלאס, אחי, התקדמנו, אחי, באבולוציה. אנחנו עכשיו שונים, אחי. Images with unearthly auras. כאילו זה כזה... שאת, אתם יודעים שתמיד יש לי רצון לעשות משחק כזה ש... תגידו לי אם זה לא מטורף שאתה נכנס כזה לפארק בלילה. משחק קצר כזה, איזה 20 דקות. אתה נכנס כזה בלילה כזה לפארק כזה חשוך, חשוך, פארק חשוך, אין אף אחד, פארק חשוך בשום מקום. אז אתה נכנס למגליצ'ה, אחי, ושאתה נכנס למגליצ'ה, יוצא לך יצור כזה מפחיד. אני תמיד, לא יודע, תמיד בראש שלי כזה מדמיין מה אם הייתי יוצר משחק אימה, כאילו, מה הייתי עושה במשחק אימה כדי שהוא יצא מטורף, אחי. כאילו, אני לא יודע, אני לא יודע, אתם יודעים, אין לי מושג בלכתוב קודים וליצור משחקים, אבל אני יכול כאילו להיות הזה שמביא את הרעיונות וזה שמשקיע את הכסף, אתם מבינים? זה החלום הגדול, ליצור איזה משחק מחשב בעתיד. What the fuck, אחי? לא יודע, זה לא גורם לי להרגיש לא בטוח, זה, לא יודע, זה וייבי כזה, אחי. כאילו, תחשבו כזה, לא יודע, סתם כזה. אתם כזה, המשחק זה שאתה first person ואתה כזה בפארק, כאילו יש נדנדות, ממש חשוך, ממש חשוך, יש כזה אור, כאילו ממש קריפי, אחו שרמוטה, ואז יש מגלצ'ה, והמטרה שלך במשחק בהתחלה זה כל פעם כאילו להיכנס למגלצ'ה בפנים ולרדת למטה, וכל פעם אתה נכנס ויורד, וכל פעם שאתה עולה ונכנס, אז כל פעם משהו עוד יותר מטורף קורה, וזה באמת באמת קריפי, כאילו לא סתם משחק כזה בשקל, אחי, משהו שבאמת פסיכולוגי דפוק כזה, אחי.
זה כמו, זה באותו סטייל של המשחק של, לא רזידנט איבל, של סיילנט היל, נכון? שהם הולכים כזה בעיגול, במעגל, בבית, בסלון, ואז כל פעם משהו נהיה יותר מוזר, אז משהו בסגנון הזה, אחי. שזה לופ כזה שנהיה יותר פריקי ופריקי, אחי. כן, אני יודע שזה קיים, אבל לעשות את זה, אבל לקחת את זה שלב אחד קדימה, אתם מבינים? יא בני שרמוטות, אתם רק רוצים להוריד ממני, אחי. קיצר, שוב, אם אתם רוצים להיות אנשי מדיה, תשלחו לי בדיסקורד כל מיני דברים מעניינים, ואז אני, אם אני אקבל את זה, אני אשלח לכם כזה, ואז פשוט תשלחו לי מלא דברים, ואז אני פשוט אפתח את זה כל פעם, סבבה. 1600 מטר מתחת לים, התמנון מתפרס במלוא הדרו. אחי, זה בכלל לא נראה כמו תמנון. כמו מדוזה. תאמת, זה באמת קטע של תמנונים, כאילו, להסתוות בתור איזה יצור אחר, אחי. יש להם כל מיני צורות מוזרות כאלה להרחיק טורפים, כל מיני כאלה, כי טורף אם הוא רואה משהו בצורה של משהו הוא לא מבין, אה, זה תמנון שמתחבא, שמתחפש למשהו אחר. נו, תעשה כבר את הקונץ. ככה הזין שלי. Yeah, he seems a little... That's fantastic. I wish we could see the other end. אתה מבין, אני מרגיש כאילו גם פעם, נכון? תמיד יש סיפורים על יצורי ים, בתולות ים, כל מיני יצורים מופלאים, פלא, ביגפוטים. אני מרגיש שפשוט פעם מישהו ראה נגיד משהו כזה באוקיינוס, הוא אמר לכל החברים שלו, כן, ראיתי מפלצת מטורפת, גם הם תמיד אוהבים להגזים 30 מטר, וכאילו הוא סופר קטן, ואז בגלל זה נהיו כל הסיפורים על כל המפלצות, יצורים, פנטזיות, שמנטזיות, אחי, זה לא באמת דברים אמיתיים, זה פשוט מישהו ראה משהו, לא היה לו באמת מושג, כי זה אתם יודעים, 1500, 1400, על מינוס 2000 לפני הספירה, אחי, לא באמת האינטרנט, מושגים, ספרים, מידע, אחי. היית מאמין לכל בולשיט, אחי, כאילו, כל דבר היית מאמין אליו. אני מרגיש שכל החרטות נהיו בגלל דברים כאלה, אינטראקציות עם יצורים, דברים אמיתיים, כאילו, פשוט, אתם מבינים מה אני אומר? He's coming towards us. He מדבר על התנך. He wants us to know that he's too big to slurp. זה אתה כבר אמרת, אחי, זה שלך הדפוק. למה אתה כל פעם מנסה להוציא אותי איזה נאו-נאצי, עוקר ישראל, שונא היהודים הגדול, חצרוני? מה יש לך הדפוק? אני יהודי בעצמי, אני אוהב את ישראל, אני אוהב את המדינה, אחי. אני מאמין שצריך לשמור על המסורת, ועל החגים, ועל הכל. אני פשוט... אין מה לעשות, שאת אני, אם אתם רוצים לדעת באמת במה אני מאמין, אני חושב שאני דוגרי, כאילו, לא יודע אם אני 100% כזה, אבל אני חושב שאני אגנוסטי, נכון? אגנוסטי זה אחד שאני לא מאמין שבני אדם יכולים בכלל להביא הוכחה או איזה סוג של מידע על בכלל על הקיום של אלוהים, כאילו מי אנחנו, אתם מבינים? כאילו, למה שלנו יהיה את המידע על זה בכלל, אתם מבינים? זה מה שאני חושב, נכון? קוראים לזה אגנוסטי נראה לי, לא? זה לא שאני לא מאמין בישות עליונה ו... אתם יודעים, על דברים על מימדים אחרים, כאילו זה כבר דיבור יותר עמוק, אבל אני לא, אני פשוט לא חושב שאנחנו בתור בני אדם יכולים להגיד, ככה רשום בספר, טוב, אז כאילו, למה, איך בני אדם יכולים להביא הוכחה ל... הבנתם אותי קיצר, כאילו. אנחנו מרגיש שכל עצמם בני אדם עושים מעצמם יותר ממה שהם, אתם מבינים? אנחנו בסך הכל סק של בשר ודם וקקי ו... ככה פעם סבא רבא שלי אמר, אתם יודעים, סבא רבא שלי אמרו לי פעם שהוא אמר, בני אדם כל מה שהם זה בסך הכל סקים של בשר, דם וקקי, אחי. זה מה שאנחנו, אחי. בוחן בפתע, בבדיקת עיניים של השפעת סמים, מאור. אחי, אני נראה לך מסומם. אחי, העיניים שלי יותר לבנות ממך, אחי, ואתה לא... יצאת החוצה, לא ראית אור שמש כבר איזה 3 שנים, אחי. תצא מה אמרת, יא בן שרמוטה. שיגעון עובר במשפחה. זה גם נכון, אחי. אני באמת מרגיש שרוב השיגעונות שלי קיבלתי מסבא שלי, באמת. וכאילו, זה... לא יודע אם כואב לי, אבל זה... באמת, בזמן האחרון במיוחד זה מפריע לי, אבל לא יודע, אני לא יודע מה לעשות עם זה. זה פשוט מי שאני, אתם מבינים? דפוסי התנהגות כזה שאני מנסה לשנות לפעמים. תגיד, שיפרת את המצלמה? לא, זה סתם אני נראה יותר טוב. וואו. All voice actors. וואי, אחי, איך... זה שהם עוד עובבים את זה? וואי, זה מטורף, אחי. I'm Cynthia Kranz, and I play Mrs. Odds, it's pretty inspired this character from what I've read. Earth, you say? Never heard of it. אחי, אני מה זה אוהב את בירוס? Sounds dreadfully boring. אתם יודעים שהיוצר של דרגון בול, אז יש לו חתול שנקרא בירוס, והוא גם חתול כזה בלי שיער. ניק ספינר. What do you mean? Huh.
Now this is odd. What? פה, אתם רוצים לשמוע עובדה מעניינת על האנימה? אתם יודעים שהמדובב שלו ביפנית זה אותו מדובב של איצ'יגו מבליץ'? The same Saiyan who defeated Frieza, in fact. Is at this very moment on North Kai's world for... אני אוהב דרגון בול באנגליץ. יש את הקטע שהוא... צורח כזה, אחי. אני לא יודע איפה זה, אבל... מי זה? Right around the end of the booth. זה נראה לי גון. So, Cronin, the end. Saying happy birthday, since everybody. They said. Bulma, we'd all like to wish you... Happy birthday! תאמת שהכל שלו, לא מתאים לפנים שלו. Happy birthday! It's not about Vegeta, it's not about... Camera. What? אחי, מה אחת הוא שיושב פה? הייתם בטוח שהוא בחוץ. Why would he be training on King Kai's planet during my birthday party? Let me try more time. הלו, דיבר גם. I don't know why this is so tricky. הוא קריס סבת לדעתי קוראים לו, הוא גם מדובב את פיקולו וגם את מקיטה, אחי. It's always, it's like you're getting into it's hard, and then once you're in there, you're zoned into it. It's yeah. Like, that's the guy, but it's weird that it's... Boo! Boo! Eat! What? Perfect. Thank you. אחי, זה... אני מת על הוויס אקטור של מג'ין בו, חולה נפש. I'm on a path to destroy the earth, so thanks. Perfect. איזה משהו, נשמע שמה זה אהבתי את הסרט הזה. איזה משהו נכון, הוא עם הפודינג. לקח לו את הפודינג, ואז הוא רצה להשמיד את הפלנטה. You there. Kindly hand over one of those pudding cups to Lord Beerus. One for me too, please. כזה הומו. I understand if you can't spare two, so I'll just take mine. Beerus, that's hardly fair. You made it sound like you already had one. Give me the pudding. סתום את הפה. Boo, eat. What? Pudding is all for Boo. You're being a rude guest. All pudding cups are Boo's. בן 50. אחי, ככה הסטרימים שלי נשמעים. You're being a rude guest. All pudding cups are Boo's. Give me one of them. צ'אט, נראה לכם, הייתי יכול לדובב נגיד בדרגון בול בעברית? מה אתה רוצה, מטומטם? מה? צ'אט, אתם יודעים שאני חושב שהחתול שלי אוטיסט? כאילו, אני לא צוחק, אני באמת חושב שיש לו אוטיזם. אתה חולה נפש, בוא. לא, אבל בוא, אבל עכשיו לא רואים אותך. וואי, תקשיבו, הוא חולה נפש רציני. וחתכו לו את הביצים שהוא היה ממש קטן, אז בגלל זה שלו מיהו של בחורה, אתם מבינים? כי הוא חתכו לו את הביצים ואז לא הלכו לו כל ההורמונים, מה שנקרא, כל החרה שמשנה לו את הכל. אז בגלל זה הוא נשמע כמו ילדה קטנה, אבל הוא אחד החתולים הכי אלימים שתכירו. כל חתול שהוא רואה ברחוב הוא מרביץ בבריון מסריח, סתם נשמע חמוד. קיצר, מה איתכם? צ'אט, בוא'נה, אני כבר בלייב שעתיים וחצי. מאור אלס ביאף בימני אין הביץ' למה אתם ממשיכים לשלוח לי את ההודעה המטומטמת הזאת, יא בני שרמוטות? תודה רבה, אורי 36 וויו על הסאב חודש שני. מה איתך אורי המלך? וואלה, התגעגעתי אחי. טוב צ'אט, מה בא לכם לנסה? אתם רוצים לנסה גיימינג? אתם רוצים לנסה גיטר הירו? וואי אחי, גיטר הירו יכול מה זה לזרום עכשיו? לא, תודה רבה נדה וולף על הפרמיה מלך. תגידו, אתם שומעים אותי שואף את זה? אוברוואץ', תקשיב, אוברוואץ' יש לימוד כאן, אנחנו יכולים להריץ את זה יותר מאוחר. מגן לי אף. אוברוואץ' גם נראה לי כדאי, וואי, אתם יודעים שכאילו, לא רק איתכם לא דיברתי חודש, גם עם ביטוח לאומי לא דיברתי איזה חודש. לא, נראה לי לא דיברתי איתם איזה שבועיים, נראה לי לפני שבועיים הייתי בלייב של פורסי. אתם רוצים אוברוואץ' עוד שעה ככה? שעה וחצי, שעה. וואדה פאק אחי, תראו פאקינג מה הולך ביפן אחי. צ'אט, אתם גם מרגישים שאני מניע כאילו כזה מיינסטרים גדול? כאילו כל פעם אני רואה איזה מישהו הולך עם חולצה של נאורוטו או של איזה משהו.
איך בא לי שזה יצא שט, כאילו אתם באמת לא מבינים איך התרגשתי שפאקינג שמעתי על זה, אני גדלתי על זה. כאילו, זה הסדרה שהכי משמעותית לילדות שלי. כאילו, זה לא הסדרה אהובה עליי, או הסדרה שאני חושב שהיא הכי טובה, אבל באמת... מה? אני רוצה את זה! אין שט, באנימה בלי זה החולשה שלי, תדעו באמת. So baby, now you feel like number one, shining bright for... אחי, זה גם כל הזירו! Fantasy, whoa, the brightest star there's ever been. פאקינג משנה את העולם, אחי. אני מאמין שזה יהיה מאוד טוב, אחי. זה יהיה מאוד טוב. איפה קודם שלך קישור? ביפן, אחי, מה איפה קודם? רוצים נהיה סרטון של שוטרים? זה פרופיית. זה כזה, כל פעם זה, כאילו כל פעם מדי פעם נראה את זה, אבל כל פעם זה מציע לי סרטונים של כאילו הצעירה של שוטרים. זה כאילו סיטואציה טרפי, אבל במציאות, אתם רוצים נראה את זה? בוא נראה את זה ואז נעשה גיימינג? קוקה קולה בטעם אקונומיקה? האמת ש... אחי, עם השם זה לא... זה באמת לא הולך טוב, כי בליץ' זה באמת... אחי, לא חשבתי על זה ככה. למה בכלל קוראים לסדרה בליץ'? אתם יודעים שאין לי מושג למה קוראים לסדרה בליץ'? סתם הוא קרא לזה ככה, אין איזה קונץ. Hello, I'm Mercedes Fortune, Sergeant of the Phoenix Police Department. אני אומר לכם, שאת זה מעניין, אנחנו שרמות, אחי, אתם מרגישים בתוך זה. The information, audio and visuals you're about to see are intended to provide details of an officer involved shooting, which occurred over the course of the afternoon. an evening of Sunday March 2020 one commander dead suspect dead two officers injured kilo em ba'u la'tsor mishu o ya rab fucking mfaked ve be'ot 2 the initial 911 kilo ani la kilo mitzad echad ani kilo ani lo mevin lama mishtar ba'zot abrit po'elet ba'tsura shei po'elet aval mitzad sheni kilo takhshavu shekol pam sheshoter kam ba'boker la'avoda u kam ve u lo yoda im u yakhzor kilo be'emet kamim le'milchama kilo אתה הולך ואתה לא יודע איזה בן אדם יוציא עליך שם אקדח, אחי, זה כזה מטורף שם. גם דמיינו ליפול על איזה רומייט חולה נפש כזה, אחי. שים כתוביות באנגלית, תגיד אתה מטומטם, לא, אני, די, צ'ט, אני לא... literally rashomba the woman called 911 a second time reporting the roommate refused to open the door to his room and she was afraid we don't know if he's on something or אנחנו מקבלים כאילו את המידע לפני approximately די צ'ט לא נעים לי אבל הוא נראה כמו אחד הצופים שלי אחי כאילו אם היו אומרים לי תנחש מהסקול שוטר והוא היה בציבור אחי הייתי יכול לנחש שזהו אחי הוא נראה צופה טוויץ' כזה ממוצע. איזה מזל שאין אסור כלי נשק בישראל, אחי. 5 minutes later, officers from the Cactus Park precinct arrived, making contact with 22-year-old Jacob McAvey. שאת, מה? בני כמה אתם? Dream face reveal. 22-year-old Jacob. לא, כאילו... כאילו אני כן יכול להבין את האייפ על זה, אבל לכן מרגיש שיש אנשים שמאבדים את זה, כאילו דרימרת הפרצוף שלו, כאילו אנשים גמרו מזה, בחו מזה, כאילו אחי, הוא נראה בן אדם הכי רגיל בעולם, אחי, פאקינג תנשמו. 23, 20, כזה אני אוהב לראות, מספרים 18, 20, שירקתי על המיקרופון, 23, 21. 20 minutes later, he opens a door to talk with officers. You okay? Excuse me, okay. You okay? You okay, man? I feel like all of you are fucking with me. We're not, man. What the fuck? טוב, תקשיבו, רוב הסיטואציות האלה הם תמיד זה אנשים, אתם יודעים, mental breakdown, זה אנשים מנטלית שבורים אלה מושג על מה הם מדברים. What the fuck, אחי. יתר לי שנייה הראשונה שאתה נכנס בתור שוטר וזה מה שאתה שומע, אחי. גם תראו איזה נחמדים השוטרים בארצות הברית. כאילו, באמת, אני לא יודע אם אמרתי לכם, אבל לפני כמה שבועות היה ריב גדול בין השכנים
לבן דוד שלי, אני גר ליד בן דוד שלי, ובאו לחפש אותו, והם דפקו לי בדלת, אחי, באמא שלי, קמתי באמצע הצהריים, הייתי מסתול פיצוצים, דפקו לי בדלת, באו אליי, כאילו הנאצים, באו לחפש את אנה פרנק, כאילו, גם באים בווייב, כאילו, באים לעצור מישהו, כאילו, אני אשם, אחי, אני סתם איזה מישהו רנדומלי. שונא את השוטרים בארץ, אחי. כאילו, אני מתכוון, אני לא מדבר, אני יודע ששם השוטרים, הם רוצחים אותם, והשוטרים בארצות הברית הרבה מזעזעים שם, אבל כאילו, הווייב של השוטרים בהתחלה, הם באים בקטע נחמד, אתה מבין? בארץ תמיד הם באים כמו בני שרמוטות, כאילו הם מנהלים את העולם. Officers talk with Jacob, trying to convince him to leave peacefully. לא יודע, אולי זה בגלל שהוא לבן גם, לכו תדעו. אני לא יודע מה איתכם, הוא נראה פי אלף יותר מפחיד מסתם איזה מישהו שחור, אחי. שאת מי יותר מפחיד, הוא או פורסי? אדוני השוטר, אני מבטיח שלא רצחתי את הילדים הללו. למה אתה שם אבל? למה את האימות שלי? למה, מה זה האימות של מוטי? למה יש לי את האימות הזה? מה זה בכלל פאקינג אומר מוטי וייד? פורסי? Yes, we are. You have my word, okay? The whole truth? Mm-hmm. The whole truth. You're not in trouble. As officers work to get him to leave the house alone. זה זה כאילו אותו סרטון, אחי, איך מזה? בוא נו, כבר הסכים לצאת החוצה, איך מזה זה ידרדר למצב שהוא ירה בהם? Jacob begins to make requests of the officers. Why'd you walk out? Get my stuff. Hey, calm down. You guys said you were gonna help me. Yeah, we're gonna help you, okay? I'm going to get your stuff. איזה דבר הוא צריך לקחת? What are the colors of the items? She has to stay down here, she has to, okay? Jacob delays leaving. הם רוצים, כאילו, התלוננו עליו, כאילו, הם רוצים להעיף אותו לגמרי מהבית, כאילו, הבנתי. Doing things such as stopping to get a drink or asking multiple questions, some of which don't make sense to the officers. Are you on this? Am I what? Are you on this? On who? מותר לך להראות את זה בכלל? נראה לי לא, כן, לא. כאילו, אני די בטוח שזה גם מצונזר, אחי, זה כאילו, כולה... למה אסור לי לראות את זה? אני לא חושב שרואים פה משהו גרפי, אתה יודע? אם הם יורים זה טיוס אחוש עמותה? מה? אבל זה פאקינג בדי קם של שוטר, אחי! למה אני לא יכול לראות את זה? מה אתה מזיין טעמה, פורסי? כוס של האמא שלך, פורסי! זה ביוטיוב! מקסימום בן, אחי! Honest. Honest? הבן זונה פורסי, שחודת לו שאידרתי ולקחת את המזן את המוח. On his? כן, מקסימום עוד כזה. What does that mean? I'm sorry. I don't know what you mean. Look how you're standing. Look how your feet are. Okay. What the fuck, יריב הגין סחיזו. I don't understand what you're saying. They slowly move toward the front door. So as I'm walking backwards out, you can walk with me. So remain chained. אתם יודעים שקיבלתי איזה הצעה, פרסומת, אחי. אחי, נשבע, הרגשתי כל כך בסייברפאנק, בעתיד, אחי, מכשיר כזה, צעצוע מין, ויברטור לגבר, אחי. זה כזה עם שפתיים, ואחי, זה אוטומטי, זה כאילו מישהו באמת מוצץ לך, אחי, אנחנו כל כך התקדמנו בטכנולוגיה, אחי. So it's equal. It's the give and take. ולא, אולי אני אזמין את זה. אחי, זה עולה פאקינג 1,300 שקל! כאילו, זה כזה... כאילו, זה הראה סרטון כזה, אחי. כאילו, זה המכשיר, וכאילו, זה כזה, יש פה פה כזה? כאילו, פה באמת, זה נראה כמו פה אמיתי, ואז יש כזה מכונה פה, כאילו, לפה הזין נכנס, ואז יש מכונה, אחי, שפשוט מזיזה לך את הזין ככה, כאילו, מלמעלה למטה כזה. ראיתי איזה סרטון כזה, אחי. כאילו מצד אחד זה אולי מטורף, זה בטח נעים, אבל לא יודע, אני מרגיש שיש בזה משהו מוזר, זה כזה כזה סקס בין אדם למכונה כזה, בשר ומתכת כזה, לא יודע, זה כאילו מוזר כזה כבר, כאילו שזה מגיע לרמה טכנולוגית כזאת מטורפת, לא? Jacob shuts the door on the officers. There you go. תבדוק מה עם הנודלס. Over the course of the next hour, more officers and supervisors arrive on scene, including the on-duty commander, Greg Carnicle. What the fuck, הוא פשוט חזר הביתה, כאילו. They learned a second roommate named Devin was still inside the home, afraid to come out. Based on the suspect's behavior, and Devin still inside his room at the residence, the decision was made... אחי, עם טכנולוגיה תהיה לי חברה.
לא, לא נראה לי, אחי, זה רק מרחיק אותנו. To enter the home. אולי היא לא מציאותית, אחי, אולי לא אמיתית. Using keys Devin had thrown down to officers, they unlocked the front door, pushing through furniture that had been stacked up against the door. Officer Alicia Huber tries to make contact. Jacob! Jacob! Jacob, this is Officer Huber with the Phoenix Police Department. Can you come down and talk to me? Jacob asks officers to meet him outside or פה in the garage. כבר התחרפנשת, פה הוא כבר נראה לי הוציא את ה... הוציא את הפאקינג רובה מהפאקינג הפאקינג הרובה מהפאקינג ארון או משהו אחר. So... רגע, שאתם יורים עליהם וזה מצונזר, אני באמת לא יכול לראות את זה? B9HUY, חבר'ה. I can't meet you out in the garage. It's either you come down here or we come up. I was trying to make you feel more comfortable. At one point, Jacob asks to speak to the person in charge. אחי, נשמע שזה סרטון מטורה. אני אוהב את זה כי זה גם ערוך טוב וזה גם כאילו סיטואציה אמיתית, אתם מבינים? זה לא כמו חרא שאתה רואה בנטפליקס, אחי. Commander Carnicle had been standing next to Officer Hubert, and so he responds to Jacob. Yeah, I'm right here. That's not the boss. Yes, it is. Yeah, yeah. Yes, it is. אתם מבינים איזה סיטואציה הזויה, כאילו לאיזה סיטואציה זה הולך להגיע, אחי? וכאילו אני מרגיש שזה למה, כאילו יש הרבה שוטרים זבל והרבה גזענות והרבה חרה, כאילו שום דבר לא מושלם, כן? אבל אני מרגיש שבגלל שיש את הלחץ הזה שכל יום אתה הולך למות, כאילו, אז בגלל זה הם ככה, כאילו? תפסיק לראות את זה, ראיתי את זה, זה TOS? אבל אם זה מצונזר זה בסדר, לא? נביאות מים. זה לא מצונזר? הנה, ליטרלי אני... רגע. הנה, ליטרלי... At this point, בלי לראות את זה, אחי, נו, אני חולה נפש, נו. Followed by Officers Huber and Dowen. נראה לי זה קורה עכשיו. נראה לי זה קורה עכשיו. All three were struck by gunfire. Another officer inside the home returned fire while others worked quickly to rescue the injured officers. בונה, אני לא יודע, כאילו... כאילו, אני לא, אני יכול להבין אותם למה הן מגיבות ככה השוטרות, אבל לא יודע, מישהי במקצוע ככה מגיבה ליריות? כאילו, אני מבין שיש שטוק כזה וזה, אבל כאילו, אתם יודעים, כאילו, נראה לי מקבלים כל שוטר שם לעבודה, אחי. אופי. כאילו, מצד אחד אני יכול להבין אותם, כאילו, אם זה היה כל בן אדם אחר, לא הייתי שופט אותו, אבל בגלל שהם שוטרות ואנשי מקצוע, אז כאילו, בגלל זה זה כזה קצת, לא נראה לי רואים משהו בכלל, לא רואים כלום, אחי, כאילו, פשוט רואים אותם בורחים או משהו, רואים אחד מתהפך. Later, when he still hasn't come down the stairs, Officer Huber makes contact again. So, I can't meet you out in the garage. It's either you come down here or we come up. אבל זה סרט, זה פאקינג סרטון מקצועי, אחי, זה פאקינג בדי קאם, זה פוליס, מה אתם רוצים? למה שאני לא יכול לראות את זה? אני לא מבין. אני רוצה שמישהו שלח לי את החוק, אסור להראות סרטוני שוטרות, אחי. Make you feel more comfortable. At one point, Jacob asks to speak to the person in charge. I'm so lost right now. Yeah. I feel like he's a boss, but he's hiding everything. בונה, הוא גם כאילו בכוונה קורא לבוס, אחי. בן אדם חושב שזה משחק מחשב. Commander Carnicle had been standing next to Officer Hubert, and so he responds to Jacob. Twitch, this is Partizan RP. Yeah, but I'm right here. That's not boss. Yes, it is. Yes, it is. Followed by Officers Huber and Dowen. What the fuck, אחי? All three were struck by gunfire. Another officer inside the home returned fire while others worked quickly to rescue the injured officers. האם זה היה הצעד הנכון לברוח ואז להוציא את האקדח או קודם להוציא את האקדח? אדוני השוטר, לכבוד יום הכיפורים, רציתי להגיד לך סליחה. לא, צריך להיות אליי, אבל מזעזע אותה, אחי.
LT. Yeah. Okay. Major is down. Hey, the major is down. Jesus Christ, אחי. טוב, אולי אני לא אראה את הכל. רציתי לחכות רק לרגע הלאט, אחי. טוויש, GTARP, פרופשיונל וידאו, נוט ריל. לא יודע, אבל אתם מבינים, כאילו אי אפשר לשפוט אותם, כי גם זה בלעת הרגע, וכשדברים כאלה קורים באמת, אתה לא משנה כמה אתה מכין את עצמך לזה, אתה בחיים לא באמת תהיה מוכן לזה, אתם מבינים? טוב, צ'אטס. מה אתם רוצים? אתם רוצים גיטר הירו עם הגיטרה החדשה, או... מה, Overwatch 2? לא יודע, אני לא יודע מה איתכם, אין לי כזה הייפ לשחק Overwatch 2, כאילו אני אשחק, אני אנסה, אבל לא יודע, אני לא כזה בהייפ לזה, את האמת. בוא נראה מה ביטוח לאומי שלחו. שפוקצי זורם. טוב, נו, אחי, מי שיבוא, שיבוא, אחי. לקוח לכל המשחקי תופסת האלה. הצבעה? יאללה, יודעים מה, נעשה הצבעה, בוא נעשה קצת דמוקרטיה, צ'אט. יש לי בכלל אדיטור, יש לי אדיטור פה? אדיטור, תעשה הצבעה, או גיטר הירו, או Overwatch 2, או... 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 לא יודע, אחי, כלום. כלום. למה לא עשית לייבים? אם אתה רוצה, דיברתי על זה לפני, אחי, אבל... כאילו בקצרה, באמת, גם למי שהגיע עכשיו, אני פשוט הייתי... גם היה לי דלקת גרון, וגם לקחתי אנטיביוטיקה, וגם היה לי בית משפט, וגם היה לי מלא דרמות במשפחה, אחי, אתה מבין? אז אין מה לעשות, יש תקופות כאלה בחיים, אחי, אבל זה הכל עובר. ואתה... כאילו, אני מרגיש שלא משנה כמה פעמים אני אעזוב, העיקר שאני אחזור לזה בסופו של דבר, זה העיקר, אחי. וזהו, מקווה שאתה מבין. אני מבין כאלה שאולי כועסים עליי, אחי. זה גם מובן לי, אבל... אין לי יותר מדי מה לעשות עם זה, אתה מבין? כאילו, אין מה לעשות ל... יש תקופות כאלה. אני חושב ש-2022 הייתה אחת השנות הכי... כאילו... לא מטורפות, אבל כאילו... משמעותיות בשבילי כזה. גם להתפתח בתור בן אדם, גם דברים שעברתי בחיים הפרטיים. אבל צ'אט, כמו שכאילו אין לנצח תקופות רעות, טובות, גם אין לנצח תקופות רעות, אתם מבינים? כאילו לאט לאט דברים עוברים אחי, החיים ממשיכים הלאה. זה עבר כל כך מהר נשבע, כל כך נהנית שלא שידרתי, היה בן שרמוטה. ניצחת במשפט? לא אחי, דחו את זה כי הוא פאקינג הנהג שכח להגיע בכלל אחי. אין לי כוח לדבר על זה, כפר עליך אם בא לך, תיכנס להתחלה של הסטרים, אני דיברתי על זה לפני אחי, אין לי כוח לדבר על זה כל פעם. טוב, מה מצביעים בהצבעה? אין הצבעה בכלל? יש הצבעה? אין סקר? תעשו F5? יש באג עם הסקר, צ'ט, תעשו F5. טוב, הרוב רוצים גיטר הירו. טוב, שנייה, אני אבין, אני צריך לחבר את זה. אני חושב שכאילו, חיברתי לזה סוללות משלטים אחרים, אז אני לא יודע אם הסוללות יחזיקו יותר מדי. קיצר, מי שלא יודע, קניתי גיטר הירו, מסתבר שיש משחק שנקרא קלון הירו, ושאתר שאתה יכול להוריד כל מיני משחקים של אנשים שעושים צ'ארטים, אז אנחנו פשוט נשחק בזה. צ'ק, המטרה שלי זה להיות מספר אחד בגיטר הירו, שנגיע לאקספרט. יש כזה דרגות קושי, יש איזי, יש נורמל, יש ארד, יש אקספרט. אני פעם שהייתי ילד קטן הייתי באקספרט, אחי, הייתי מטורף בזה פעם. ותדעו, באמת, אני לא צוחק, צ'ק, באמת, מי שרוצה להתחיל ללמוד גיטרה, אני באמת ממליץ לכם לקנות גיטר הירו, באמת, יש שיטות פריטה ושיטות, יש אשכרה שיטות של גיטרה בגיטר הירו, כי אני לא צוחק. נראית מטורף? כן, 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 תראו, תראו. קניתי ב-200 שקל, אחי, מחנות מילות. אחי, זי, זאת הייתה אחת החנויות הכי הגדולות בעולם, כי אין שום חנות שמוכרת גיטרות. אוהב אותך מאוד. אבל זו החנות היחידה, אחי, הם מוכרים פאקינג משחקים של ווי ב-150 שקל. אתה נכנס לאתר, עדיין יש להם משחקים של ווי, כאילו במחיר מלא, אחי. כאילו, אני מרגיש שזה חנות של פעם כזאת, אז עדיין יש להם את המוצרים האלה. ולא יודע, אחי, זה מתחבר כאילו, תראו, אחי, תראו כמה ישן זה. זה הקופסה, נגיד. אחי, תראו, זה מתואם לפאקינג פלייסטיישן 2 ו-3, זה כמה זה ישן, זה אפילו לא חושב שזה PC. ולדעתי גם, שתראו איזה ישן זה, פאקינג תו קנייה, קניתי את זה ב-200 שקל בארץ אגב, תו קנייה של Best Buy, $60 אחי, זה אשכרה מאמריקה מפעם. 2008 אחי! 08, אתם לא רואים, אבל רשום 2008 אחי. טיקט מארצות הברית של $50 אחי, וקניתי את זה ביותר זול, כאילו ב-2022 כן, אבל וואלה נשמע שעדיין נשתלם אחי. זה באמת מטורף, מי שלא יודע מה זה Best Buy, זה כמו... זה כמו... איך קוראים לזה? זה כמו מקסטוק אבל של האמריקאים, זה המקורי. וואלה, זה באמת מטורף. אני מתלהב יותר מהתג מחיר מאשר מהגיטרה עצמה.
בוא נשים את זה צ'אט. לא התאמתי את החגורה, בוא נראה אם זה מתאים לי. אולי צריך להגדיל את זה טיפה. אחי, זה מותאם לפאקין ילד בן שש, אחי. זה נראה כמו פאקין דיק יד כזה, אחי. זה לא אמור להיות ככה, זה אמור להיות הרבה יותר למטה. הלו, יד, אוח, אוח, אוח. כמו שהראש שלי נכנס בזה. טו-טו. טוב, יאללה, בוא פשוט נתחיל את זה, אחי. אתם רוצים גם שלראות את הגיטרה, לראות שאני לא מזייף, כאילו שאני באמת מנגן? כינור. כינור אירו, לא קוראים לזה בכלל גיטר אירו, שתדעו, קוראים למשחק אגב, צ'אט, אני אגיד את זה שוב פעם, אני עכשיו עד אמצע דצמבר, אגב, אם אתם רוצים לעזור לי, תשלחו לי קליפים או שתערכו לי ותשלחו לי ותעלו בטיקטוק, אם אני אוהב את זה, אני פשוט אעלה את זה ליוטיוב, אני מעלה עכשיו כל יום לפחות שורט אחד או שתיים גם לטיקטוק וגם ליוטיוב שורט, אז אם בא לכם זהו, רק אמרתי את זה כי זה כבר מוכן, אחי, ואני יודע שיש פה אנשים ש לא הגיעו לפני, ואני סטרימר, ואני צריך לדבר על אותם הדברים שאמרתי כבר איזה 20 אלף פעמים, וזה משגע אותי, אבל הנה, אמרתי. טוב, יאללה, צ'אט, בוא נדליק את זה, בוא נקווה שהגיטרה גם פועלת, ושזה לא עושה לי קונצים, אחי. כי זה גיטרה שמתואמת לפאקינג פלייסטיישן 2, אחי. צ'אט, מישהו פה היה משחק בגיטר אירו? טופים, גיטרה, יש גם מיקרופון לדעתי, אחי, מישהו היה משחק בזה? איפה זה? הנה זה. הורדתי פק הזה של מלא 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 שירים, אחי. לא בדקת אותה? בדקתי אותה. כאילו היא פעלה, כן, אבל לא יודע אחי, אני הוצאתי דברים מה-USB והמחשב שלי ה-USB מהקדימה עושה לי לפעמים בעיות. לא, זה קליפס, אחי, איפה קלון אירו? אחי, איפה קלון אירו? איפה קלון אירו? למה לא מוצא את זה? אה, זה בפאקינג... אחי, זה בדסקטופ שלי, אין לי פאקינג מוח. לא, רגע, איפה זה? מה, אני מחקתי קלון אירו? אחי, אני מחקתי את המשחק? איך אתה לא פרטנר בטוויץ'? אני לא יודע מה הקטע, הם לא עונים לי ולעוד כמה סטרימרים בטוויץ' כבר המון זמן, שתדע, זה ממש ממש קשה להשיג וי בטוויץ', יותר קשה נראה לי מיוטיוב, אינסטגרם, כל דבר אחר אחי, אבל לא יודע, אני שלחתי להם הודעה, הם לא ענו לי עדיין, אבל לא יודע אחי, אני כאילו, לא יודע אם איבדתי תקווה כזה, אבל שענו לי, שענו מתי שבא להם כבר, זה על הזין שלי, גם לקבל את האבי הזה, זה לא כזה, כאילו זה עוזר בכמה דברים, אבל לא יותר מידי, אתה מבין? כאילו, מה אני אעשה? צ'אט, אני אז שלחתי להם את ההודעה, הם עדיין לא עשו לי apply לאפליקיישן, כאילו, אז הם עשו לי deny, לפחות הם עשו לי שלילה, כאילו הם שללו לי את הבקשה. אתה מבין? אבל עכשיו הם בכלל לא ענו לי, כאילו, כבר איזה שלוש חודשים, אחי, זה מבאס רצח, אני לא יודע כבר, אני לא יודע מה הולך בטוויץ' ואימא שלי. אולי זה בגלל שאנחנו ישראלים ואימא שלהם זונה. רגע, איך אני מפעיל את זה בכלל? בוא נעשה פרופיל חדש. מאור המלך. וואי, אחי, איך מנגנים את זה? אחי, אני מרגיש שגם הגיטר אירוע זה היה הרבה יותר קל, עכשיו האנשים עושים שלבים וזה פי אלף יותר קשה. טוב, רגע, קודם אני אנמיך את זה טיפה כי זה חזק, אחו שרמות, אחי, לא שומע את עצמי. מה קורה עם מאור המלך שמח לראות שחזרת לשדר התגגנו? נשמע שזה מטורף הגיטר אירו, אני אומר לכם, זה השקעה הכי טובה, זה ה-200 שקל הכי טובים שבזבזתי בזמן האחרון. תודה רבה נדיר בן חמו על הפריים, המלך, מאור, מה קורה, המלך, שמח לראות שחזרת לשדר, התגעגענו. וואלה, גם אני אחי, התגעגעתי לשדר, התגעגעתי לצ'אט, התגעגעתי לחוויה של הסטרימינג, אחי. אני כל הזמן יורד לי הווייב עם שדר, כי אני מדריב כל כך הרבה פריימים, אחי, אני נשוך משהו, אחי. ותודה רבה, אנגרי בלו, על 8 חודש, אוהב אותך, מאור, תמשיך לעלות ללייבים, אתה תמיד מעלה לי חיוך, גם כשהחיים חרה. וואלה, אוהב אותך אחי, החיים לא חרה אחי, החיים בסך הכל נפלאים אחי, יש לך מודעות, יש לך משפחה, יש לך אוכל, אתה חי את החיים, אחלה חיים אחי. כאילו כן, הם מטורפים אחי, והחיים יכולים להיות נוראים אחי, וזה לא הלאלן שאנחנו כולנו גדלנו עליו בתור ילדים אחי, ושאתה גדל ואתה מבין את זה ואתה כאילו, אתה פשוט משלים עם זה, הכל על הזין אחי, הכל בסדר. טוב רגע, אני יכול גם, אני יכול לסנן את זה, אני יכול לסנן את זה לפי, כאילו יש, אתם, כאילו אני אגיד לכם מה, כאילו יש גם דרגה כזאת וגם אתם רואים יש כאילו מספר, כאילו דרגת קושי שהיוצר עשה. טוב, זה לפי שנים, זה לפי זמן, זה לפי תאריך. יש עם וידאו? מה? What the fuck? נו, יש וידאו. אחי, what the fuck, סילבה גן.
I need a hero Shrek 2. אתם רוצים? טוב, יאללה, זה 2, אחי. יאללה, אקספרט על הזין, אחי. מה זה, כאילו בדרך כלל זה לא עם קליפ ברקע. שזה ככה אני יכול לעשות כאילו טאבים, נכון? אחי, זה קשה! אחי, זה קשה, אני צריך משהו יותר קל! אני דה הירו! I'm going up for the ni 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 הנה, difficulty. רגע, אז מה נתחיל? יש דברים שזה לא מראה לי בכלל. אחי, יש פה שירים כאלה טובים! שאת מי שגלה לה, סמפורטי, וואלה, אני תופסים לנכון, שאת נשמע שאני חוזר להיות אלכס היום. בייבי, בייבי! מה עם סיגול, שאת, מה איתו? וואי, ידי טורים, וואי, אחי. הכי כיף בגיטר הירו זה גם כל הרוק אנד רול, אתם מבינים? סטיבן יוניברס. טוב רגע, אני רוצה, לא, זה אפס דיפיקולטי, לא, בוא נתחיל משהו עם אחד דיפיקולטי צ'אט. לא, לא, נתחיל עם זה. מה אני רואה? למה זה קרה? אה, נכון, זה עם הברק. נראה לי, יש לי מוד כזה שאני לא יכול להיכשל. בינתיים בוא נעשה את זה, זה טריינינג מוד כזה. אוקיי, אז אני חושב על אמא. סוסי! בסדר, לאט לאט אני מרגיש את זה. אני צריך להרגיש את זה. אתם רוצים גם? איך זה כזה דפוק? איך אני אמור הייתי לעשות את הדבר קודם? הנה אתם רואים? ואז אני יכול לעשות כזה ברק, נכון? אחי, איך גיטר הירו מת מהעולם, אחי, זה כזה? הז'אנר כזה מטורף, זה באמת הרידינג גיים המושלם. טי טי טי. אתה יודע לך על הסחי, מספיק עם הקונסם טומטם הזה. אחי, לא מבין שיש את זה פה. אבל איך אתה מנגן את זה על גיטרה בכלל, אחי? טי טי. זה הזמן לדו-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 דו
אני אראה לכם את כל מה שיש בדיפיקולטי אחד ואתם תבחרו איזה שיר, סבבה? סמש מאות? זה לא אלה ששרים את הזה של שרק? זה מה שהיא אמרה, וואו וואו וואו, הלב שלי אומר... לא, לא בא לי את זה. אחי, אני לא צוחק שיש מיוזיק וידאו של מייפל סטורי סופר מוכר של זה, אני מנגן זה אחי.
מי נגן את זה יותר טוב? אני אגיד לכם מה הקטע, הזמר הזה קוראים לו אדם והוא עזב את הלהקה, עכשיו יש להם זמר אחר שהוא גם סבבה, אבל זה לא אותו דבר. מדבר אתם קוטים איזה גיטריסט עושה דברים כאלה בהופעה אחי? איך אני פספס את זה? אחי זה בוצל בושה שלא עושה את זה פרפקט. להגביר את זה? תגידו, להגביר את הסאונד? זה נראה כמו איזה גיטריסט בן 40, איזה אבא הומלס כזה, אחי, שלא הצליח בחיים. להגביר את זה? כי לפני זה זה היה נראה לי יותר מדי חזק, אתם מבינים? אבל אז תמיד יש את הקוקסינל הזה, יא שמים אותך! יא שמים! ואז אני פאקינג מתחרפן, אחי. So what if you can see the darkest side of me? No one will ever change this animal I have become. Chat, לדעתכם זה תוכן טוב הגיטרי רוק? כי אף אחד לא עושה את זה, גם לא בטוויץ' כמעט. זה ז'אנר? זה ז'אנר שמת מהעולם, ואמרתי על הזין אחי, בטוויץ' עם אין קופי רייט, אז לפחות נעשה את זה בטוויץ' אחי. אחי, אני כזה נכה אחי. אני לא יכול, תגיד איזה גרייס זה החולשה שלי, צ'אט. לא יודע, אין שיר שמוציא לי יותר עצבים משירים כאלה, אחי. וואי, להתאמן עם תגיד איזה גרייס גם נשמע לי מטורף, אחי. אחי חם לי, חם לי מלעמוד אחי. איזי אחי, פאקין איזי. לא יודע למה אני בכלל בטריינינג מוד. האומלס שמת באמצע הופעה וגם לכל מה... תודה רבה. שט, אהבתם את הגיטר הירו? הייתם רוצים שנעשה את זה יותר? בבקשה, אתה נכנס לי לפרופיל בטוויץ' ואז אתה נכנס לסטרים האחרון שלי, זה אמור להיות לך, זה אמור להיות גם הסטרים היחידי שיש, זה אפור כזה. זה מראה לך את כל הסטרים האחרון עד לפני נראה לי שתי דקות. וואי אחי, אני לא מאמין שאני מזיע אחי. אחי, נשבע שזה מאמץ את הגוף אחי. אתם רוצים לעשות את הוויספר סטים מטל? וג'יטאז רוונג'? אחי, איך מנגנים את זה? דרך כלל, איתה לראות, אתה תמיד עושה קאבר אל ה... אחי, זה שמו מוגזם. זה שמו מפחיד! יש קליפ! אחי, זה פשוט קל! כל פעם חייב להראות את זה, זה האוצר הכי גדול שיש לי בבית. פאקינג זה אחי.
אני דפוק, רציתי לשים את הכוח על!
כמה ילדים עם מוים אני מגדל עכשיו? לא יודע כמה זה טוב לכלכלה הישראלית. אין אפשר לשים גם את האפקט וגם לא לפצפץ את הפוסימה שלהם, כי אתם רואים שאני עושה ברצף אז זה נותן לי כאילו יותר נקודות. אני מסביר לכם כאילו אתם נסנכים. Only when I stop. עודד! השיר הזה אני מגיש לך! עודד! I hate! Why do I love you? עוד שנייה מזמינים לי המשטרה, בוא איתה אחי. When I stop to think about you, I know only when you stop to think about me, do you know? אחי, נכון הריף אבל חריף של הגיטרה? אני שונא הכל בך! למה? אני אוהב אותך! אחי, אני חוזר לגיל 14, די! די, מה עוד התקדם? 22, לא 27! I hate you! איזה קטע מעצבן אבל! וואלה, אני לא יודע אם יש פה מישהו שצריך בגיטריו, צ'אט. יש פה מישהו שצריך בגיטריו, אני באמת אתפלא אם אני אמצא מישהו אחר. אתה יכול עוד פעם להקדיש לי, אני צריך לגמור בבקשה. לא, לא, נקדיש לך שיר אחר, אחי, נחפש שיר אחר. מה איתך, עודד? התגעגעתי, אתה רוצה עוד מעט אולי אוברוואט 2, אחי? אם אין לי כוח אחר. אחי, אני מזיע כמו מטורף, אחי, ואמא שלי, שום שיר, שום דבר לא הוציא לי ככה אנרגיות כמו הפאקינג גיטריו הזה. זה לא הגיטריו, זה השירים האלה, אמך. וואי, צ'אט, נשבע שמי ששמע פעם פרמור, אני תופס מכם גם גברים, אחו שרמות, אני הייתי חולה על פרמור. שירים של הומואים. Something's getting in the way, something just about to break. אתה מבין למה האלבום של הלהקה הזאת זה ככה? כי לסולן שלהם יש לו פוביה מטיסות, אתם מבינים? אז בגלל זה ככה. אתה מבין איזה חנון הייתי פעם, צ'אט? צ'יז, מה הקשר? צ'אט, זה השיר האהוב עליי, אבל אמור לשים את זה? So bury the castle, bury the... אני אגיד לכם מה אני ממש אוהב בשירים האלה, גם הם שירים כל כך הרבה משמעות. בילי ג'ין, אחי, what the fuck, אחי. אחי, יש פה... אני לא... כאילו, אני לא יכול לפספס שום בנגרים, אחי. וואו, אני קונה, מה אתה קונה? לשים את זה, צ'אט? אני לא יודע מה... אפשר לשים הכל פשוט! בוא, אני אומר לכם, בריק ביי בורן בריק זה שיר מטורף, אחי, זה אנדרייטד אס פאק. נראה לי השיר זה על כאילו על איך שהיא ילדה והיא צריכה לגדול לעולם שבחוץ, והעולם שבחוץ זה לא כזה ללאלנד כמו שאמרו לה שהייתה ילדה קטנה, נראה לי זה המשמעות של השיר. יכול להיות שאני מזיין את המוח, אבל... נשמע את הפזמון ואז נעבור למשהו אחר, נעבור לבילי ג'ין. Someone too far to rest to find
שאת לא יודע. פעם אמרו שמישהו שומע פרמור קוקסינל, אבל נשמע שהם אחד המוכשרים, אחי. פרמור של פעם לפחות, אני לא יודע איך הם עכשיו. Keep your feet off the ground when your head's in the cloud. And when the thing could be full to bury the castle. אחי, זה לא כזה כיף נגן את זה, אבל and it will take it deeper to bury the castle. Pa-ra-pa-pa-ra-pa-pa. אני לא צוחק, אני יודע לנגן את זה בפאקינג גיטרה, אחי. כן, אני כאלה, זה כאילו השירים היחידים שאני זוכר איך לנגן, אחי. אפילו שזה לא מכוון בשיט. לא יודע, פשוט, אני אגיד לכם, כן, אני כל פעם, כל כמה חודשים מנסה להחזיר לעצמי את הרצון לחזור לנגן, את התשוקה, אבל לא יודע, אני איבדתי את זה איפשהו שם לפני הצבא כזה, כל פעם אני מנסה לחזור לזה, אבל אני לא באמת חוזר לפעם, כי פעם באמת הייתי מנגן הרבה צ'אט. טוב, אתם רוצים נעשה שיר דרגה 3, או שנעשה בילי ג'ין, אחי? כי בילי ג'ין זה... תודה רבה, זארק, KXX, על הסאב, המלך מהר זה פיצוצים, ומיסטר די דידון ובלוב. אה, ונורמל איזה לי גמר, לא ראיתי זה, תודה רבה, מלכן. אני מרגיש שלא משנה, כאילו יש אנשים שאוהבים מזרחית, יש אנשים שאוהבים רוק ומטל, כאילו תמיד אנשים אוהבו מייקל ג'קסון, אחי, אני לא מכיר מישהו שלא אוהב מייקל ג'קסון, אחי. גם תמיד אמרתי לכם, אחי, איך אני יכול לנגד שאני רואה אותו ככה כזה חתיך, אחי? מייקל ג'קסון זה הזמר הכי אגדי בעולם לדעתי אי פעם בהיסטוריה, יותר ממוצרט אפילו, אבל זה רק הדעה שלי, אחי. אבל אני מנגן בס, אחי, אני אשכרה מנגן בס. למה אני מנגן בס? אתה מנגן הכל במשחק הזה. פה אתם יכולים רק עם טאפים, אתם רואים? רק טאפים. לא חייב לפרוט. She was more like the beauty queen from a movie scene. She don't mind, but what do you mean? I am the one. נכון, השיר זה על מישהי שיש לה ילד והיא אומרת שזה של מייקל ג'קסון, אבל זה לא באמת הילד שלו, נכון? בא לי שיהיה כזה, זה סולו מטורף אחי, משהו פסיכי כזה. לא יודע, בא לי להזדיין עם הקול שלו אחי. בא לי להזדיין עם הקול שלו, אבל אי אפשר כבר. אחי, אני אשכרה עושה את כל הכלי נגינה. Cause a man who finds the truth, yeah. And Billie Jean is not my lover. She's just a girl who thinks that I am the one. Yeah, בני סלנות, זה לא תאבין יותר. She says I am the one. The kid is not my son. וואי, אחי, זה גרובי as fuck. שאת אתם נהנים מהגיטריות, לא קוראים לזה גיטריות בכלל. חכי, חכו, זה גם עוד דרגה קלה אחי. בלינק טווייס. סתם אני שואל אתכם, כאילו אני איזה פרטיזן. סתם פשוט באמת מעניין אותי הדעה שלכם, גם במיוחד כאילו עשיתי שום דבר רגע. אני מגיב שאני לא יכול לא להסתכל לא על המסך אחי, כי אז אני פאקינג נכשל. אחלה צ'אט, נשמע איך התגעגעתי אליכם. She's just a girl who thinks that I am the one.
that my son. What the fuck? Ima shel Gal is not my lover. She's just a girl who thinks that I am the one. The kid is not my son. I can't even have it. But the chair is not my son. Solo! What the fuck are you doing? די, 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 אחי. למה אני מפצבן? מה זה לא שם לי? גוד סולו? שיט סולו, מה זה לא שם? לא הייתי. יותר קל לי, טאפי מאשר על יתרות, אני מרגיש שאני נכה בפריטה. She's just a girl who thinks that I am the one. טוב, יאללה, בוא נעשה שיר אחר. אני אוהב בילי ג'ין, אבל זה קצת חופר בסוף. טוב, צ'אט, עוברים לדיפיקולטי 3. האם אנחנו יכולים לעשות את זה? We should take bikini bottom? כשאני חוזר מהישיבה, אתה חוזר לחיים. מה איתך, קונפדר לידר, יא מלך, התגרגעתי אליך, אתה עדיין שונא את כולם? מה? What the fuck? אחי, תגידו שאתה הייתם רוצים גיימפליי של טרריה, איזה גיים מוד? איזה מודים? יש את המוד קלאמטי הזה? כולם זרים את המוח שאני אשחק בזה. אחי, זה נשמע כזה קשה, אבל לא לשיט. בסדר, אנחנו עדיין עושים, בוא נעשה אימונים ואז נבטל, כי נראה לי אני על איזה גיימוד של כאילו no fail. הרי כל הקונס במשחק הזה שאתה צריך לעבור את, כאילו אתה מופיע, אתם מבינים? אם אתה נכשל הרבה אז אתה נכשל בזה, אתם מבינים? אבל בינתיים בוא נשאיר את זה על, על הפרקטיס כדי שנרגיש את הגיטרה קצת, אחי. יא בני שרמוטות, מה אני רואה? מה זה? איפה שלוש? איפה שתיים? איפה שלוש? מה זה? ולמה אני? אני לא מצליח! מה זה? איך עושים את זה? כאילו, אני חצי קלאץ' מצליח נראה לי. אגב, אז השיר בנגר אחוז שרמוטה. אני לא יודע אפילו איך קורה, איך קוראים לשיר הזה בכלל? טאפים, טאפים זה איזי, טאפים זה איזי. מה זה? אז איך זה ידיים? בוא נה, 90% אחי, נשמע שזה מטורף. נראה לי. נראה לי אנשים אבל יותר מכוונים למושלם פה. מה אני מכוון למושלם אחי? ליטרלי זה פעם ראשון שאני נוגע בזה. מה זה גיטרה אמיתית אחי? אחי, הייתי יחסית סבבה, לא חשבתי, חשבתי לי יותר גרוע, אחי. לא חשבתי שאני אפתח כל כך הרבה, אחי. גרוע, גרוע, אבל הקורסי, הקורס 84%? אחי, 84% זה לא כזה רע. בנגר של החיים, אחי, זה הבנגר מטורף, אחי.
עודד, תקנה גם כזה. תקשיבו, תקנו כולכם ככה, שאחד תקנה טופים. אפשר לעשות פה, נראה לי גם קומפטיטיב. יש פה, נראה לי אונליין גם. אני כל פעם אומר לכם על הסרט הזה שאני לא זוכר את השם שלו, Over the Edge, איך קוראים לזה אבל בעברית? אני כל הזמן מדבר איתכם על הסרט הזה, אחי. הרקון עם הדוב שהוא גונב לו בסטטאי ששותה קולה ואז הזמן נעצר כי הוא יכול לנפש ונהיה כזה. אתם מכירים את הסרט הזה? מעבר ליער, כן. אחי, אני מת שיש את השיר הזה אבל פה. דוקטור לול, אחי, באמא שלי. בן סונה מגיע לו שומה כזאת. תאמת, אתם יודעים, רייז אגנסט יחסית היו אנדרטד בארץ, לא הרבה הכירו אותם. אתם יודעים איך אני מכיר בכלל רייז אגנסט, היה גיימוד כזה, אני לא יודע אם מישהו שיחק בזה נשמע, שאם מישהו שיחק בזה תכתבו לי בצ'אט, אני אתן לו VIP. היה גיימוד כזה בקול אוף דיוטי מודרן וורפר, אחד הראשון ב-2007, היה גיימוד כזה של זומים, וזה היה השיר שרץ ברקע תמיד, אחי. איזה... I never meant to break, but I got it what I want now. Stealing all away from me now. אחר כך, אחר כך, בואו ננסה. בא לי! אתם יודעים איך אני אוהב פאקינג לגו מרוצים? וואי, רוצים לעשות את הזה של שרק שרצינו לפני? לא, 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 לפי הקצב. וואי, זה גם הבן שרמוטה הכי חזק, הבן זונה זה, אני זוכר אותו. והזה, האחד האחר זה אחד לפניו לדעתי. וואי. אני לא רוצה לסבל על השיר היחידי של הטופ שלהם. אתם רוצים לשים את זה? אני אגיד לכם מה הבאסה בשיר הזה, שבהתחלה יש קצת סקרימו ואני לא כזה אוהב אותם, יותר מדי צורכים, אבל אחרי זה הוא נהיה מה זה בנגר. ישר ישר מתחיל לצרוח, אחי.
נו די! איפה עובדים את התור של הדליים? כואב לי בפאקינג אצבעות, אחי! אח, אחי, זה שכרה מאמן לי את היד. אח... אוי... זה לא יד ימין, זה יד שמאל, זה למה היא כואבת. הרי כי יד ימין מאכזבת. זה יד שמאל, אחי, זה למה זה כואב, יד הפוק. זה היד שאני... כאילו, על היד הזאת אני מקליד את האלה, ועל היד הזאת אני מנגן, אתם מבינים? אחי, זה הביט הכי טוב ששמעתי! אני חושב שזה בנגר, אחוז שעמותה? נראה, הם טובים יותר. אלוהים יודע, חצחתי את זה. שבשיר באמא שלי זה הכי קשה הפאקינג ביט המזדהן הזה ואז יש כאילו זה עוד בסדר אבל אז איך עושים את זה? כאילו הבנתי אבל זה גאי אפשר אי אפשר אני לא יודע כואב לי אחי כואב לי ביד אך אחי אך אשכרה נתפס לי מלנגן על גיטרי, רואה אחי, כמה פדלה מצריכה אני. רואה אחי, אני מזיע ועזה, אמרתי לכם, אני מזיע תמיד מהמצח ועזה עוברת לי לעיניים ועכשיו שורף לי בעיניים אחי, ואז אתם תחשבו שאני איזה מסומם. כאילו אני עדיין מסומם, כן? אך אחי, אבל כואב לי שפוקסי הבן זונה. נשיקה בבובו. אתה רוצה להבין? אוי אחי, אפשר עכשיו בוא נעשה בלי פרקטיס, בוא באמת נעשה כאילו את ההופעה ואז אתם יכולים אשכרה לעשות הימורים. אדיטור, אם אני עושה את ההופעה רגילה בלי פרקטיס מוד, תעשו הימור אם אני אנצח או לא אחי, אבל זה גם יכול להיות תוכן טוב. אחי, זה היה כזה פאקינג בנגר. קרב, אחי, תשלחו לי אחרי זה בפרטי את השיר הזה, אני לא צריך שאני שם את זה כל פתיחת סטרים שלי, אחי, זה אחד הבנגרים הכי גדולים ששמעתי בזמן האחרון. שמלא אומרים לי לראות בוג'אק מלא אומרים לי לראות בוג'אק כל כך הרבה מזיין מתעמור כזה שאני לא רוצה לראות את זה אבל אני רוצה לראות את זה טוב, עד שלוש נראה לי אני כן יכול לעשות אבל בואו ננסה שני ארבע בואו נעבור לארבע כי ארבע זה נראה לי אסקייפ דה פייט אסטיר אחי למה פאקינג יש כבשה אחי? אה זה פול אאוט בוי צ'אט מישהו פה שומע פול אאוט בוי?
אחי, אני הולך להופעה שלהם עוד מעט, זה השיר האחרון של סמים, אחי. זה שיר! אני לא מכיר שיר שמוציא יותר, יותר עצבים מראיות, אחי. יש מוסר אקספלודר, אחי, אני בשוק. וואי, שאת רוצים נראה מתישהו את הסרט של Tenacious D? בוא, מה רציתי לשים? ראיות, אחי. אני צריך שתצעקו ראיות! ראיות! בלב שלכם אבל. אחי, זה אחד הקשים. אחי. כי זה בלי טאפים, זה הכל פריטה. אמרתי לכם, אני נכה בפריטה. If you feel so empty, so you stop. So let down. If you feel so angry, so ripped off, so stand on. You're not the only one refusing to back off. You're not the only one, so get up. Let's start a riot, riot. Let's go. If you feel so filthy, so dirty, so fucked up. If you feel so undone, so painful, so pissed off. You're not the only one. Shut up! Call me Alex Maxham! השם הפרטי שלי זה אלק! אני אלק! Let's go riot, riot, let's go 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 riot, אחי, אין לי אוויר, אחי. סופר סאי אלכס בלו. אין לי אוויר, אחי. רגע, פאקינג סבתא שלי מתקשרת, אני בסוף השיר באתי להיכנס לזה, let's go roll, באתי פאקינג, אני לא צריך, באתי לשבור את הגיטרה למצלמה, ואז סבתא שלי התקשרה וכל הווייבים הלכו לי, אחי. Let's go. אתם רוצים עוד? וואי, צ'אט, אני גמור באמא שלי, אחי, זה לקח לי את כל האנרגיות. פיינס נסגר? מה?
מה נסגר? למה שהם יסגרו? אחים שווים מיליונים, יד הפוק. וואי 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 וואי. אתה בן 25 ויש לך מחשב? כן, עם המחשב הזה אני עושה יותר כסף ממה שההורים שלך עושים ביחד. יא בן שרמות הימית של פח אשפה. לי יש מחשב, לך יש פלאפון. יש מחלת עצבים, לך יש אוטיזם דרגה 5. וואי אחי, אני פאקינג גמור באמא שלי. יש טוויט על זה? מה באמת? מה אתה מזיין? מה? אחלה טרידה אסגז באמא שלי. Are you winning, son? רגע, מה עם רונן? הוא לא הצטרף אליהם עכשיו? Thank you, Finance Fam. Finance Fam, it is with a heavy heart, but after nearly 2 years of successful e-sport operation and build it up, the finance brand and community, we are shutting down our professional e-sport operations. לא הבנתי, הם סוגרים את החברה לגמרי? לא הבנתי. This was not something we foresaw happening in a couple weeks. אוקיי, but rather one that was forced us after key investors backed out of making further investments. זה הבעיה של פאקינג השקעות, אחי, זה הבעיה הכי גרועה, אחי. Boy, this was all due to macroeconomic situations the world is presently facing and the fact that owning an e-sport team is still very speculative investments. וואלה, כן, אחי, זה עדיין בחיתולים של זה, אז כאילו זה בעיה של ההשקעות, המשקיעים לא רוצים להשקיע בזה יותר. We want to thank our teams. However, we are not giving up just yet and Finest is looking to continue operating within the gaming and e-sport industries and we will pivot into technologies, products and services. אז הם כאילו הם עוזבים את האי-ספורט ועוברים להיות כאילו פשוט חברת גיימינג שיותר מתרכזת בטכנולוגיות, מוצרים, שירותים. כאילו אני יכול להבין אותם את האמת, זה ממש קשה להצליח באי-ספורט. איזה מטורף זה אבל, זה כאילו קרה מרגע לרגע כזה אחי. אבל הם עדיין קרמים, כאילו עדיין הם יהיו, כאילו אתם מבינים, פשוט אין להם יותר, כאילו, רגע, לא היה להם קבוצה מצליחה ממש באי-ספורט ב-CS? אני יודע אני לא יודע מה היה בוולורנט, אני רק יודע שהעיפו את כל השחקנים הישראלים ואז החליפו אותם, אבל אני יודע שב-CS עם אנרכיז זה ממש הלך להם, לא? וואלה, בסה, אחי, כאילו הייתי חלק מהארגון הזה אולי זמן לקצר ולא הלכו דברים כמו שתכננתי, אבל וואלה זה תמיד עצוב לראות חברת גיימינג כאילו מפסיקה את פעילות האי-ספורט שלה, תמיד זה החלום ש קבוצה ישראלית תגיע כאילו לטופ של הטופ וכולנו נצפה בה, זה תמיד החלום, זה למה באמת שאת כאילו אני לא חושב שיש משהו קרוב באי-ספורט הישראלי לטים פיינס שהם היו 5 שחקנים ישראלים או 3-4, לא זוכר כמה הם היו, שזה הפונקט ואיך קוראים לשאר? רזידנט, אלייב ואני לא זוכר, והיו עוד 2, זה באמת היה הפיק שהיה, שרוב הקבוצה הייתה ישראלית ואני לא חושב שהיה אי פעם פיק שקרוב לזה באי-ספורט ישראלי. וואלה קצת בסה, אבל אני חושב שרולנד וכל אלה עדיין נשארים, כאילו עדיין הם קיימים, אתם מבינים? פשוט הם לא באי-ספורט, יש להם, לא יודע, מוצרים, כאילו הם הולכים להתעסק בכל הכל, הם הולכים ללכת למקום שבו באמת יש את הכסף אחי, והרבה יותר קל להשיג את הכסף שם מאשר באי-ספורט אחי, אתם מבינים? אחי איזה פאקינג חום, אני רוצה לשחק עוד אבל נראה לי נשמור את זה קצת להמשך, לא צ'אט? אחי אני פאקינג אחי, הלכו לי כל האנרגיות מהפאקינג ראיות הזה, כוסים של השיר הזה. זוהר 1200, אתה לא חושב שזה שאלה קצת אוטיסטית? תודה רבה אילן בי על הפריים המלך, תודה רבה זארק XX. אגב צ'אט, אני יודע שאני לא אמרתי את זה לפני, אבל אני חושב שהלייבים הקרובים אני הולך לעשות כזה, לנסות כאילו להיות יותר על ארבע שעות, כי לפעמים אני רוצה לעשות סטרימים שהם יותר ארוכים מארבע שעות, שש, שבע, שמונה שעות, אבל אז אני פשוט מרגיש שאני שורף את עצמי כזה לפעמים, גם עכשיו עם הלוז הזה שהיה, כאילו זה עבד סבבה, אתם רואים, כמעט 3 חודשים כזה הלכנו עם לוז טוב, זה היה מטורף יחסית. אבל לא יודע, אני עדיין לא מוצא פשוט את הסדר יום הזה שבאמת יסתדר לי גם בסטרימים, גם שאני לא אשרוף את עצמי, גם שאני אוכל להמשיך קדימה עם זה, כאילו שיהיה עקביות, אתם מבינים? אז אני אולי יש, כאילו אני עדיין לא בטוח, אבל אולי יש סיכוי שאני פשוט אנמיך את ה... לא אנמיך, אני אוריד את השעות פר סטרים, כאילו נגיד אני אסטרים כל סטרים במקום 6 שעות, 4 שעות, 3 שעות, אבל אני באמת אשדר כאילו לעתים יותר קרובות, אתם מבינים? אני יודע שזה מבאס חלק מכם, אבל לא יודע, אני חושב שזה אולי מתכון... לא יודע, אני מנסה לנסות כל מיני זמנים שונים, אני לא מוצא פשוט את מה שמתאים לי, אתם מבינים? אמרתי לך באינסטגרם לקנות רוקסמית 2014 רימאסטר? מה זה, זה לא המשחק הזה שזה כמו גיטר הירו, אבל זה על גיטרה אמיתית?
אגב, תודה רבה, B9HY, אגב, צ'אט אם בא לכם, פאקינג, קוד הנחה להראות, וואלה, B9HY, שמעתי, זה נותן 50 שקל הנחה, זה מטורף, אחי. אז אם בא לכם ככה, בעבוד לקנות. קיצר, צ'אט יקר שלי, אבל אני מאוד אוהב אתכם. תאמת שאני מרגיש די גמור. מצד אחד, אני לא רוצה כזה לסגור את הסטרים, מצד שני, אולי נסגור את הסטרים עכשיו כדי שנמשיך מחר. גם, אין לי תוכניות כל כך בסופה של זה, אני די לבד, אז אני פשוט אשדר לכם, נראה לי. אבל קיצר צ'אט באמת, רק רציתי לומר לכם תודה רבה רבה שבאתם ממלכם, אני ממש מעריך כל אחד מכם, אני יודע שאני עוזב לפעמים לעתים קרובות או לעתים רחוקות, ואני יודע שזה לפעמים מבאס את חלקכם, וגם אותי, כאילו תאמינו לי שלבן אדם שזה הכי מפריע זה לי הכי, כאילו לי זה הכי מפריע מכל בן אדם אחר, אבל העיקר שאני חוזר, אני תמיד אחזור, אני תמיד חוזר, אני תמיד רוצה לעשות עוד ועוד. אין מה לעשות, אני פשוט מרגיש גם במיוחד שהתקופה האחרונה הייתה, לא יודע אם להגיד מזעזעת בשבילי, אבל מאוד מסיבית וקשוחה בשבילי. אבל שוב, תמיד אמרתי לכם, אין לנצח רגעים תקופות רעות, כמו שאין לנצח תקופות טובות, רעות, אתם מבינים? מה יצא לי מהפה? אין לנצח תקופות רעות, כמו שאין לנצח תקופות טובות, אחי, תמיד זה משתנה, אחי. אז אני מאמין שלאט לאט עם הזמן דברים יותר יסתדרו כזה. אני פשוט רוצה להיות בשלי, לשדר לכם, לעשות את התוכן שאני באמת אוהב, אחי. וזה הכל, אחי, להתרכז בשלי, אחי, כי באמת, וואלה, עברתי הרבה דברים מהחודש הזה שאני לא יכול לספר לכם. ואני לא רוצה שגם תראו את זה, כאילו אני משתמש בתור תירוץ, זה לא באמת תירוץ בסופו של דבר, כאילו, אבל... חיכו לצ'אט, אני מדבר על הרגשות שלי, כל הצ'אט, רייד, רייד, רייד! אני זן את אימא שלכם! יאללה, אני פרש לעוד חודש, כוס אימא שלכם. אז קיצר צ'אט, באמת רציתי לומר לכם תודה, תודה רבה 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 שאתם תמיד באים לי לצפות בי בכללי, לא רק בטוויץ', בי בכללי, אחי, שאתם תמיד נותנים לי, שאתם רוצים עוד וצופים בי ונותנים לי עוד צ'אנס, אחי. ועל המערכת זה פיצוצים, תודה רבה לכל מי שעשה פולו, תרם, תמך. אני גם מערכת זה פיצוצים, צ'אט, תעקבו אחריי באינסטגרם, טוויטר, שוב אני מזכיר לכם עכשיו בטיק טוק וביוטיוב, אני עכשיו מעלה כל יום לפחות שורט אחד או שתיים, במשך איזה חודשיים, משהו כזה, תקופה ניסיונית. אז ננסה גם את זה, ואני מאמין שיהיה גם סטרים מחר. בכל מקרה, אני אעדכן אתכם בתקווה רבה. וזהו צ'אט, רוצה להגיד לכם רק תודה רבה, יש כל כך הרבה דברים שאני רוצה לעשות בסטרים, כל כך הרבה תוכן ומשחקים ורעיונות, כאילו באמת יש לי כל כך הרבה דברים לעשות, אני פשוט צריך קצת זמן צ'אט, אתם מבינים? אני צריך קצת זמן להתרגל שוב לסטרימינג, ואז אנחנו באמת נריץ דברים מטורפים. אבל תנו לי קצת זמן, תנו לי איזה שבוע לחזור לסטרימינג, לאט לאט לתפוס את זה, לתפוס את הגל. ואני מאמין לכם, אני מבטיח לכם שיש מטורף רצח. קיצר צ'אט, תודה רבה שצפיתם, אני סוגר את הסטרים, נתראה מחר. אני חושב שבלקבירד עכשיו בלייב סטרים, אבל אני לא שמח שהוא בסטרים. אז אם בא לכם, תפלשו אליו, אני אעשה לו... איך עושים? סימן קריאה רייט? סימן קריאה הוסט? איך עושים? מה רשומים מיכל? סימן קריאה הוסט? סימן קריאה רייט? מה רשומים צ'אט? אני זוכר. אני גמור, אחי. סימן קריאה רייט או הוסט? אני לא זוכר, הוסט? כאילו, לא, רייד זה שאני מסיים את הסטרים, נכון? אוקיי, כן, רייד אני רוצה, לא הוסט, מטומטם אוטיסט, מי שרשם לי הוסט. אז קיצר צ'אט, אם בא לכם, גם אתם מקבלים יותר צ'אנל פוינטס, אם בא לכם, תפלשו לבלקבירד, תגידו לו שלום. וזהו צ'אט, אני מבטיח לכם אני מקווה ומאמין שבזמן הקרוב יהיה הרבה תכנים, ונשתדל לעשות כמה שיותר, ויהיה כיף, ויהיה מטורף, גם עודד יבוא איתנו, גם שפוקצי, גם בלקבירד, נחזיר את כל ביטוח לאומי, נמשיך לעשות את התוכן שלנו, אני יודע שהחודש לא היה לכם כלום. אבל שוב, זה לא משנה כמה פעמים אנחנו עוזבים, העיקר שאנחנו חוזרים. קיצר על הצ'אט, באמת תודה רבה על התמיכה שלכם, תישארו אתם עצמכם, אני אעדכן אתכם כבר מתי, אני, כאילו אני, רוב הסיכויים שמחר יהיה לייבסטרים. מחר יום שישי גם, נכון? אחי, מחר אני יכול לעלות לסטרים יחסית מוקדם. תזכירו לי גם לעשות את הגיטר הירו רק בסוף, כי כשאני עושה את זה בהתחלה, אחי, אין לי אנרגיות, אחי, אני מרגיש חצי מת, אחי, באמא שלי. אז תזכירו לי תמיד לעשות את הגיטר הירו הזה בסוף. אגב, הייתם רוצים לראות עוד גיימפליי מהגיטר הירו? נשמע שזה פאקינג... זה תוכן מטורף בטוויץ', אחי, אני יודע שאני שואל אתכם את זה איזה 20 אלף פעמים, אבל זה באמת מעניין אותי. כן? סבבה, קיצר יאללה צ'אט. אני עושה רייד למוטי בלקבירד. שיהיה לכם אחלה של שבוע, אחלה של יום. וזהו צ'אט, אנחנו נתראה בלייב הבא. אוהב אתכם. ויאללה ביי. איזה שיר אני אשים בסוף? אני יודע איזה שיר אני אשים בסוף, איך שאתה קוראים לשיר הזה, הבנגר הזה, אבסטרקט, carve your path. וואי, זה הבנגר אחי. קיצר יאללה ביי צ'אט, שיהיה לכם אחלה של יום. וזהו, נתראה בלייבסטרים הבא. ויאללה ביי.
אחי, אני נראה כאילו לא התקלחתי איזה חודשיים. אתה באמת לא התקלחת חודשיים? סטופ, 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 סטופ